ולמה, מה אתה מבין? מה הסיבה שאני לא נותן תשובות? יש סיבה למה אני לא נותן תשובות, זה לא סתם. כן, ברור. לא, למה ברור? אם אני אומר שלכל שאלה תשובה, תן את התשובה, מה אתה מבלבל את המוח? שאל שאלה. מישהו בא בשאלה, מישהו שואל אותי שאלה, אני אומר לו, טוב, אתה רוצה תשובה? יפה, שב תשאל את השאלה הזאת, תיתן לך את התשובה. למה? אם יש לך את התשובה, אז תן את התשובה. למה אני לא נותן את התשובה? כי לי יש את התשובה שלי. זאת אומרת, מה זה לי יש את התשובה שלי? במובן הזה שאם אני אקח ממך את התשובה, אני עדיין אשאר אותו, אותו נבוך במרכאות שהייתי מקודם. למה? אבל בהנחה שיש תשובה. יש נגיד, יש מציאות. אוקיי, בוא נקיר, ניקח דוגמה. נגיד שיש מציאות. את המציאות הזאת משהו יצר. אוקיי, עכשיו נגיד מישהו שואל שאלה, למה נוצרה המציאות? עכשיו, בעיקרון, בהנחה שאני אומר שיש לי תשובות לכל השאלות, אז תתן את התשובה. מה זה? אתה אומר, טוב, תשאל ככה וככה ותבין. כאילו, תן את התשובה. הרי יש אמת אחת. זה לא ש... כאילו, או שמישהו ברא את זה, או שהוא לא ברא את זה. כאילו, בסוף קרה... בסוף יש איזה תיאור כלשהו לעניין. אז למה אני לא נותן את התשובה? אז אני אסביר לך למה אני לא נותן את התשובה. כי התשובה... נסביר לך את העניין. בוא ניתן לך את זה מכיוון פשוט. כי התשובה היא כרוכה בהבנת השאלה. מה זאת אומרת? יש פה אנשים מצפים לקבל תשובה. מה זאת אומרת? יש לו שאלה, נגיד מי ברא את העולם, אז הוא רוצה שתביא לו תשובה. מה הכוונה? מה לדוגמה? נגיד אתה שואל איזה יום היום? היום יום X. בסדר? כאילו, השאלה והתשובה נפרדות אחת מהשנייה. אבל בשורש של המציאות, כאילו בנושאים השורשיים של מה הרצון הראשון, מי ברא, מה התכלית וכאלה, שמה השאלה לא נפרדת מהתשובה. מה זאת אומרת השאלה לא נפרדת מהתשובה? הכוונה היא שהבנת השאלה היא עצמה התשובה. מה זאת אומרת? מה, אם אני מבין את השאלה? הנה אני מבין את השאלה, מי ברא את העולם? מבין את השאלה ואין לי תשובה. אתה לא באמת מבין את השאלה, כי אני אסביר לך מה הכוונה. נגיד לדוגמה, נגיד השאלה, נגיד מי ברא את העולם, נניח, אוקיי? כדי, אם אתה תתעמק בשאלה ותשאל את עצמך מה פירוש המושג עולם, מה פירוש המושג ברא, מה פירוש המושג ישות, מה זה בריאה, נגיד שאתה אומר מי ברא את העולם, אתה בעצם מתאר תהליך של זמן, לדוגמה. תשאל את עצמך מה זה זמן, כי בעצם לדוגמה, השאלה מי ברא את העולם היא שאלה בממד הזמן. עכשיו, זאת אומרת שקיומה של השאלה מי ברא את העולם תלוי בקיומו של הזמן, לדוגמה. אז בעצם כאשר אתה בא לשאול מי ברא את העולם, אתה צריך קודם כל להבין מה זה בכלל רצף אירועים, לדוגמה. עכשיו, מה שאני בא להגיד, מי שיעמיק את השאלה, כל שאלה בעולם שיעמיק, בסוף הבנת שורש השאלה היא התשובה. מה זאת אומרת? איך יכול להיות? כי אם אתה תחקור את השאלה מי ברא את העולם, אז קודם כל נגיד שואלים מי ברא את העולם, ואז יש לך כמה תשובות. תשובה אחת להגיד שאף אחד לא ברא אותו אף פעם, יש לנו את הנברא מעצמו ומישהו ברא אותו, נניח. אבל יש לנו עוד דבר, יש לנו אף פעם לא נברא, תמיד היה קיים. לדוגמה, אתה יכול להגיד הוא נברא ואתה יכול להגיד הוא תמיד היה קיים. עכשיו, אם אתה תחקור, אז עד שאתה שואל מי ברא את העולם, תשאל האם העולם נברא. כאילו, או שהוא תמיד היה קיים, לדוגמה. עכשיו, אם אתה תחקור את הנושא הזה לעומק, אתה בסוף תגיע לנקודה שאתה תגלה שבשכל אתה מסוגל להוכיח שני דברים הפוכים. זאת אומרת, אתה תגיע לנקודה שבה יהיה לך אין סוף. פחות, אין סוף טיעונים לומר שהעולם תמיד היה קיים, ואין סוף טיעונים לומר שהוא נברא. יהיה לך אין סוף שהוא מחודש, מה שנקרא. עכשיו, ואז נגיד תלך על המצד של המחודש, ואז יהיה לך, תשאל, אוקיי, אם הוא מחודש, מי חידש אותו? ואז יהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהוא נוצר מעצמו, ויהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהוא נוצר על ידי בורא. עכשיו, וזה בעצם שאלה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, כשמישהו שואל, מי ברא את העולם, או האם העולם נברא, הוא בעצם שואל שאלה שיכולה להיות לה תשובה הגיונית. כאילו, מי תתן לי את התשובה? אלוהים, מישהו, בסדר? תמיד היה קיים. אבל אם אתה תעמיק את השאלה של מי ברא את העולם, או האם העולם נברא, אתה תגיע לשאלה הרבה יותר קשה מהשאלה מי ברא את העולם. כי אתה בעצם תגיע לשאלה יותר קשה. אתה תשאל אותי, רגע, אני יכול להוכיח דבר והיפוכו. אתה מבין? כאילו, השאלה של מי ברא את העולם היא לא שאלה פרדוקסלית. מי ברא את העולם? שאלה, מי ברא? אבל השאלה האמיתית היא אחרת בכלל. השאלה זה לא מי ברא את העולם, השאלה היא אחרת. השאלה היא שאפשר להוכיח דבר והיפוכו. אפשר להוכיח שמישהו ברא את העולם, אפשר להוכיח שאף אחד לא ברא את העולם. אפשר להוכיח שהעולם קיים, אפשר להוכיח שהעולם לא קיים. להוכיח, כאילו, ממש להוכיח דבר והיפוכו. וזה מהות השאלה. עכשיו, וכאשר אתה מבין את מהות השאלה, זאת בעצם התשובה. זאת אומרת, כי
התשובה היא ששני הדברים נכונים. זאת אומרת, מצד האמת השורשית, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין ברא ללא ברא, אין הבדל בין מעצמו למתכנן, אין הבדל בין אקראי לסדר, אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. עכשיו, זה בעצם השכל שבו אין שאלה. זה לא תשובה. זאת אומרת, שנגיד מישהו שואל מה הסיבה שהעולם נברא, יש שכל, אם היה לו שכל, אם הוא בחוויה האישית שלו היה מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אותו דבר, וזה לא אומר שאין סיבה רק, או שיש סיבה. הכוונה, אם הוא היה מבין שלהגיד שיש סיבה, להגיד שאין שום סיבה, זה אותו דבר, אז השאלה מה הסיבה שהעולם קיים לא הייתה קיימת. זאת אומרת, זה לא שהיה לו תשובה, לא היה שאלה. עכשיו, כדי שהאדם יגיע לשכל שהוא מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אחד, לשם כך הוא צריך לחקור ולשאול לדוגמה מה הסיבה הראשונה. נגיד שמישהו שואל אותי מה הסיבה שהעולם קיים, אז אמרנו, טוב, תנסה לחקור מה הסיבה של הסיבה. לדוגמה, למה אני לא נותן לו את התשובה? כי אם אני אגיד לו, תקשיב, יש סיבה ואין סיבה, זה אחד, לא, אין לזה שום משמעות עבור, הוא לא מבין את זה. כשהוא שואל שאלה מה הסיבה, הוא שואל את זה מתוך שכל, מתוך תפיסת חיים, שבה יש הבדל בין סיבה לאין סיבה. יש הבדל בין אקראיות למשהו סיבתי. עכשיו, המטרה שלי, שאני אומר לבן, תשאל את השאלה, זה כדי שהוא יגלה את השורש של השאלה. והשורש של השאלה, של כל השאלות, הוא פרדוקס. זאת אומרת, כל שאלה בעולם, כל שאלה בכל נושא, אם אתה תתעמק בשורש עד הסוף, אתה בסוף תגיע לפרדוקס. מה הפרדוקס? אתה תהיה מסוגל להוכיח את שני הצדדים. מה זה שאלה? שאלה זה שיש לנו כמה צדדים. יש לנו צד אחד ככה וצד אחד ככה. הרי אם היה רק צד אחד, לא היה שאלה, נכון? אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. נגיד, זאת אומרת, ברגע שאני יכול לחשוב על מתכנן ועל חוסר תכנון, אז קיימת שאלה, האם העולם מתוכנן או לא מתוכנן. אבל אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. עכשיו, זאת אומרת בעצם שהשאלה נובעת מכך שהאדם חושב שיש לו שתי אפשרויות, מתוכנן או לא מתוכנן, ואז הוא שואל, האם זה מתוכנן? עכשיו, בשכל האמיתי, מצד האמת, אין הבדל בין מתוכנן ללא מתוכנן. אבל האדם בחוויה שלו, הוא חווה את הנפרדות, הוא חווה שיש הבדל, הוא חווה שיש הבדל בין לפני לאחרי. ולכן אני אומר לו, אוקיי, נגיד הוא שואל אותי, האם העולם מתוכנן? אז אני אומר לו, אוקיי, בוא תנסה להבין מה זה תכנון. בוא תנסה להבין מה זה היעדר תכנון. מה זה אקראיות. ואם אתה תחקור ותתעמק במהות של התכנון, ובמהות של האין תכנון, אתה בסוף תגלה שיש תכנון ואין תכנון, זה אחד, ואז במילה לא תהיה לך שאלה. תבין, לכן אני לא יכול, התשובה לכל השאלות בעולם היא שהכל אחד. מה זאת אומרת התשובה שהכל אחד? כל שאלה, מהות השאלה, זה הנפרדות בין האפשרויות של התשובה. זאת אומרת, יש לך תשובה כזאת ותשובה כזאת, ואז אתה שואל שאלה. כי אם שתי אפשרויות הוא אפשרות אחת, לא לך שאלה. התשובה לכל השאלות בעולם, מכל הסוגים, שהכל אחד. זאת אומרת, אם הכל אחד, ואין לנו שתי אפשרויות בחירה, אז אין שאלה בכלל. זה לא שיש לך תשובה. מי ברא? מישהו. לא, אין הבדל בין ברא ללא ברא. אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין... תבין, עכשיו, כדי שהאדם יקבל את השכל הזה, לכן, איך אני יכול להביא את הבן אדם לחוויה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה? נגיד שבן אדם אומר, מה הסיבה? אני אגיד לו, תקשיב, אין הבדל בין יש לאין. עכשיו, כשאני אומר אין הבדל בין יש לאין, לא הכוונה שאין. לא הכוונה שיש, הכוונה שאין הבדל. כאילו, אתה חייב לקלוט שבחוויה הסובייקטיבית שלך, אם קורה משהו סיבתי או לא סיבתי, אתה חווה את זה אותו דבר. עכשיו, איך אני יכול להביא את האדם למקום שבו לא תהיה לו שאלה? כי אם יש לו שאלה, הוא עוד לא הבין. כשמישהו יש לו תשובות לשאלות, זה אומר שהוא לא הבין כלום. כאילו, בן אדם שומר, יש לי תשובות, הוא לא הבין עדיין. כי בשכל הגדול אין שאלות בכלל. השאלה לא קיימת. זה לא ש... אם יש לך תשובה, זה אומר שיש גם... זה אומר שאתה בתוכך מכיל שאלה ומכיל תשובה. אבל בשכל הגדול אין לא שאלה ולא תשובה. כי יש הבנה כל כך גדולה שאין שאלה ותשובה. עכשיו, איך אני אביא את האדם למקום שבו ברמה החווייתית הוא יחווה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, לדוגמה, על ידי שאני אומר לו, תחקור איזה נושא מסוים. לדוגמה, תחקור למה אתה רוצה את הרצון שלך. תחקור למה משהו קורה. ועל ידי שהוא יתבונן בשאלה, זה עצמו ייתן לו את התשובה. זאת אומרת, אם הוא יחקור וישאל, רגע, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? מה הסיבה? אוקיי? בסופו של דבר, הוא ישאל את עצמו, נגיד הוא שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? שזה בעצם מה הסיבה של עצמי. זה בעצם ההגדרת, מה סיבת מעשיי? ואז הוא יחקור, ואז הוא שאל, אוקיי, מה סיבת המציאות? ואז הוא ישאל, מה מהות הסיבה? מה מהות המסובב וכו' וכו', עד שהוא יגיע להשתוות שאין אצלו הבדל בין יש לאין סיבה, ואז ממילא לא תהיה לו שאלה. זאת אומרת, הבנת השאלה היא עצמה התשובה, שזה מה שיפה. עכשיו, האדם לא רגיל לזה, עכשיו מה קורה? ברגע שאתה, כמובן? כן, לא רק שלא רגיל, זה סוג של עצלנות
שמונעת ממני ללכת עד המקום הזה. לא יודע אם זה או עצלנות, לפעמים גם קושי של להבין, אז אני מבטר. ועוד במרכאות של החיים סוחבים אותי כל הזמן. אמרת פה שלושה דברים, אמרת עצלנות, קושי להבין והמאורעות, זה הכל אחד. בוא אני אסביר לך מה האחד, למה זה אחד. מה שקורה, העולם שלנו קיים, בסדר? קיים, אני מדבר איתך. עכשיו אם עכשיו, ברגע הזה הייתי בתודעה שהכל אחד, לא הייתי יכול לדבר איתך. כי אם הייתי חווה שכל, אם תוך כדי, הרי מה זה נקרא כל אחד? שגם מה שאני אומר לך ההפך שלו נכון, לדוגמה. עכשיו, אם ברגע הזה בחוויה האישית שלי הייתי בשורש של האחדות, בחוויה שבה הכל אחד מוחלט, אז לא הייתי יכול לתת לך משפט, כי גם ההפך שלו נכון, אז כאילו אני לא יכול להוציא מילה, כי גם ההפך שלה. כאילו כשהכל אחד אין שום משמעות לשום דבר, אנחנו עכשיו מנהלים דיון על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, כל החיים האלה קיימים בגלל שיש דברים ששונים אחד מהשני. הכל קיים על בסיס נפרדות. כל מה שישנו קיים על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, בזכות הנפרדות קיים עולם. הסיבה שקשה לאדם להתחבר לזה, זה שכל מהותו של האדם היא נוגדת את הרעיון הזה. זאת אומרת, עצם זה שאתה אומר את המילה אני ולא אני, זה נוגד את ההבנה של האחד. כאילו עצם הגדרתך כישות שאומרת אני, זה עצמו נוגד את ה... נוגד את הנפרדות. זה עצמו הנפרדות. כן, זה הנפרדות. יוצר, זה עצמו, זה שבן אדם אומר אני, כן. זה עצמו הנפרדות. כי אתה מפריד את עצמך מהמציאות. כי יש אני ויש אחר. יש אני ולא אני. יש אני ולא אני, יש אני והמציאות, יש החלק ויש את השלם. עכשיו, המהות של השכל, ורק בזכות זה אתה קיים. זאת אומרת, רק בזכות זה יש לך את האינטראקציה. כי אם היית עכשיו בתודעה שהכל אחד מוחלט, לא היית רואה אותי, לא היית רואה הבדל בין הידיים שלי, לא היית חווה את המקום ולא היית חווה את הזמן. כאילו אם היית בתודעה מוחלטת של אחד, לא היית יודע להגיד שאתה קיים. כאילו כשאתה אומר אני קיים, זה בעצם חוויה של נפרדות, אני ולא אני. עכשיו, אם היית בחוויה של אחדות מוחלטת, אפילו לא היית יודע שאתה קיים, אז במילה לא היית עושה שום פעולה. ולכן צריך את הנפרדות. עכשיו, זו הסיבה שקשה לאדם להתחבר למקום הזה, כי כל מהותו של האדם זה הנפרדות. זאת אומרת, אם האדם היה חושב ש... תתרכז, אם האדם ביום יום היה חושב שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, הוא לא היה אוכל, לדוגמה. כי למה אתה אוכל? בשביל שתהיה בריא, נגיד. אוקיי, עכשיו, אם אתה אומר אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז לא שייך להגיד שאני עושה בשביל. הרי למה בן אדם עושה פעולה? למה אני נגיד מדבר איתך? כדי שתבין. אבל אם אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז אין סיבה לדבר גם. אז אין סיבה לדבר. למה אין סיבה לדבר? כי בכל מקרה, אם תבין, לא תלוי במה שאני אומר. כאילו, אם כל דבר הוא הסיבה של עצמו, לדוגמה, ובעצם אין הבדל בין יש סיבה, נגיד אקראי, נגיד שנורים, הוא הבין באופן אקראי, אז למה שאני אסביר? אם בכל מקרה אין הבדל, אז למה... זאת אומרת, כל העולם שלנו בנוי על הקונספט של סיבה ותוצאה. כל הקבלת החלטות בעולם היא על נושא של סיבה ותוצאה. אתה מבין? ולכן בעצם בשוטף אנחנו לא חיים בתודעה הזאת, ולכן קשה להגיע לזה. עכשיו, אם האדם בחוויה האישית שלו חווה רק את הנפרדות, אז הוא בבעיה. זאת אומרת, אם האדם ביום יום חווה שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז הוא בעצם בבעיה בקבלת החלטות, כאילו כי הוא רק בנפרדות. אבל במציאות שלנו יש את שתי הפרספקטיבות. יש גם את האחדות של יש ואין, וגם את הנפרדות. ואני בעצם, שמישהו שאל אותי את השאלה, אני מנסה לחבר אותו להבנה שגם אין הבדל, לא רק אין הבדל, גם אין הבדל, כי גם יש הבדל. כאילו זה קיים בו זמנית, זאת אומרת, יש לנו זמן למקום, אבל בו זמנית הם גם כן אחד. יש לנו רצונות, מצד אחד אני רוצה פעולות, אני רוצה רצונות שני, ומצד שני זה אחד. בסופו של דבר זה מגיע לאיזון הזה שאי אפשר בעצם ללמד אותו, שנניח אני רוצה לעשות משהו, איזושהי פעולה בעולם, לדעת למשל לעזוב עכשיו את הדירה, ומצד שני אני רוצה לתת ליקום או לדבר הזה שהוא שלם במרכאות לעזור לי לא להחליט אלא לעשות דברים, מה שיקרה. אוקיי. אז אני יכול להיכנס לסרטים, רגע, אני אתרסם כדי, אני עושה משהו, ואז פתאום מתעורר רצון הפוך לזה, להישאר פה.
וכאילו, אז מה קורה בעצם? מה הרצון הזה? מה הרצון הזה? אז אני אגיד לך, בוא איך זה מתחבר, תסתכל. כל בעיה שיש לבן אדם בחיים, נגיד שהוא מתלבט לעבור דירה או לא לעבור דירה, להתחתן או לא להתחתן, להתגרש, לא משנה, כל בעיה, לקפוץ מהגג או לא לקפוץ מהגג, לא משנה, כל שאלה. כל שאלה ושאלה, באמת מצד האמת, הבעיה של האדם זה לא השאלה. הבעיה זה שהוא לא מסוגל להכיל בתוכו את השאלה. זאת אומרת, נגיד שאתה מתלבט אם לעבור דירה או לא, השאלה היא לא אם לעבור דירה או לא. כאילו שמישהו אומר, תקשיב, תעזור לי לקבל החלטה, מצד האמת הוא לא בא בשביל לקבל החלטה, הוא בא בשביל שאני אעזור לו להכיל בתוכו את החוסר ידיעה. כי תבין, אם היית חווה ששתי אפשרויות טובות באותו מידה, לא היית בא בכלל לשאלה. היית אומר, טוב, אם אני ארצה, אני אעשה. לא ארצה, לא אעשה. אם בא לי לתעץ, אני אתעץ סתם. כאילו, לא... זאת אומרת, שבן אדם נמצא בלחץ מכך שהוא לא יודע מה לעשות, זה לא בגלל שהוא לא יודע מה לעשות. זה בגלל שהוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק. ולמה הוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק? כי הוא חי בחשיבה של טוב ורע. הוא חי בחשיבה של יש דבר אחד טוב, דבר אחד רע, ואז הוא לחוץ. הוא אומר, אם אני אעשה ככה זה יהיה טוב, אם אני אעשה ככה זה יהיה רע, מה לעשות? אתה מבין את הנקודה? זאת אומרת, כשאם אתה נגיד תבוא, תשאל אותי עצה, מה לעשות באיזה נושא, אז מצד האמת, אם אתה רוצה את העצה האמיתית, העצה האמיתית זה שתבין שזה לא משנה. קודם כל תשחרר לחץ. כאילו, מה לעשות זה לא משנה. זה מה משנה? תעשה ככה, תעשה גם מה אכפת לך מה תעשה. כי בסופו של דבר, מה שאכפת, למה בן אדם בכלל בא? למה הוא שואל שאלה? כי לא טוב לו. אבל לא טוב לו, לא בגלל השאלה, לא טוב לו בגלל שהוא לא מצליח הוא לא מצליח להכיל בתוכו חוסר ידיעה. אתה מבין אותי? זאת אומרת, שיש לך התלבטות, יותר מאשר חשוב לדעת מה לעשות, חשוב שתבין שזה לא משנה. כי גם אם אתה תדע מה לעשות, אז אחר כך אתה לא תדע מה לעשות בתחום אחר. כאילו, זה לא פתר לך כלום. אז תדע מה לעשות בתחום הזה, ומה אחר כך בתחום אחר. תבין, המהות של העניין זה להבין שאין הבדל. זה. אחרי שהבנת שאין הבדל, קודם כל עכשיו נרגעת. עכשיו תבדוק מה לעשות. עכשיו תסתכל, אם האדם תמיד היה יודע מה לעשות, החיים שלו היו משעממים. למה? כי אם אתה היית יודע, אם אתה היית יודע תמיד מראש מה לעשות, אז כבר מראש כבר היית נמצא בעתיד, ואז לא היה לך שום חוויה כאילו של הדרך בעצם. תחשוב על זה רגע. נניח שעכשיו היו נותנים לך מפה, יש הרבה אנשים שהולכים לברר מה יהיה להם בעתיד. כאילו אומר, אני רוצה לגלות מה יהיה לי בעתיד. עכשיו, אבל מה הקטע הטיפשי פה? אם עכשיו נגיד יבואו אליך ויתנו לך מפה מדויקת של כל מה שאמור לקרות לך בעתיד, אבל ברמה של פרטי פרטים, לא ברמה של, טוב, בעוד שנה תתחתן, כאילו ברמה של, ממש, כאילו יסריטו לך את זה. מה יקרה לחיים שלך? החיים שלך ישעממו, כאילו זה כבר לא... זה כבר לא מעניין, כאילו, אז מה הקטע? כאילו, אין פה שום... אתה נגיד, עכשיו נגיד, תעצה עם מישהי, ואז הוא אומר, תקשיב, אתה בכל מקרה תתחתן איתה ולך שלושה ילדים. אז כאילו, אין לך פה, אתה יודע, כאילו, אין לך את ה... ואז אתה אומר, טוב, אז לפחות בוא נחשוב על השמות של... אין לך פה כלום, כאילו, אין לך פה, יש לך ודאות מוחלטת, זה לא מעניין. עכשיו, נגיד שאומרים לך, טוב, אתה יודע, איתה אתה תתחתן ויהיה לך שלושה ילדים. אתה אומר, טוב, אז כבר לא מעניין, כבר, אני לא צריך... ולא משנה מה יקרה, בכל מקרה אתה תתחתן איתה. אז כבר כל האינטראקציה הייתה כאילו... אתה אומר, טוב, אז אני יכול ללכת לטייל, בכל מקרה, בתאריך זה וזה, אני צריך להתרתן איתה. ועכשיו, אם יתנו לך את הפרטים של השמות של הילדים, ואיפה הם ילמדו, ומה הם יעשו... אבל אין לך בחירה חופשית אם אתה עושה דבר כזה. אין לך בחירה חופשית. אם אומרים לך את כל העתיד שלך, אז גם אתה לא תגיד, אני אלך לטייל, כי אתה רואה את כל העתיד שלך. עכשיו אני אגלה לך סוד, שתדע לך... מי שיגיד את כל העתיד שלך? אין לך שום בחירה חופשית. אני אגלה לך עכשיו סוד. אבל... מה זאת אומרת? מה אמרת? אמרת, אם יגידו לי את העתיד, לפרטי פרטים לא יהיה לי בחירה. נכון? עכשיו תתרכז. בוא נניח שעכשיו אתה הולך להוזה עתידות, הוזה בהי, הוזה עתידות, הוא הוזה את העתיד. למה הוזה עתידות? כי מצד האמת גם אלוהים עוד לא קיבל את ההחלטה מה לעשות. למה הוא לא קיבל את ההחלטה? כי אין לו מנגנון של טוב ורע. אז הוא בכל רגע מחליט רק לפי מה שהוא רוצה. יכול להיות שבעוד שנייה הוא ירצה שאני אפסיק לדבר, הוא ירצה שאני לא יהיה קיים. אין לו, הוא עוד לא החליט, ההחלטה עוד לא התקבלה. לכן אני אומר, הוזה עתידות, כי אף אחד עוד לא החליט מה יהיה. דרך אגב, הדרך המהירה ביותר להוכיח לכל הוזה עתידות שהוא הוזה עתידות ושהוא לא חוזה אותם, פשוט מכוונים לו אקדח לראש ושאלים אותו מתי הוא ימות. וזהו. זה הכל. זאת הוכחה שהוא לא יודע מה יהיה. כי אם הוא אומר, אני אמות מחר, יורים בו.
ואם הוא אומר אני אמות עכשיו לא יורים בו, בכל מקרה גילינו שהוא לא יודע מה יהיה. כאילו אין דבר, כאילו זה לא בעיה להראות שאף אחד לא יכול לדעת מה יהיה, אפילו, אפילו על עצמו מתי הוא ימות הוא לא יודע. בכל מקרה בוא נתקדם, עכשיו נגיד שאתה הולך להוזה עתידות, ואז הוא אומר לך מה יקרה לך בעתיד. עכשיו הוא תמיד מדבר איתך בצורה, בצורה כללית כזאת, אתה יודע, בצורה של... שכאילו יקרה לך משהו טוב, אתה בהתפתחות לך בעתיד. עכשיו הוא תמיד מדבר איתך בצורה, בצורה כללית כזאת, אתה יודע, בצורה של... שכאילו יקרה לך משהו טוב, אתה בהתפתחות, זה, אתה יודע, כזה דבר שהוא תמיד נכון, וכאילו שתמיד תוכל להגיד שהוא נכון. אבל עכשיו תתרכז. אותו הוזה עתידות, הוא לא נותן לך את לפרטי פרטים, הוא תמיד מדבר איתך בכללי. עכשיו, אני מכיר מישהו שיכול לתת לך את ה... מה יהיה לך בעתיד לפרטי פרטים. לפרטי פרטים על הרמה של איזה כוס מים תשתה בבוקר. כן. אוקיי. רק שנייה. אמיתי, אבל מה, מה הבעיה אצל הבן אדם הזה שנותן לך את העתיד? אבל מדויק ברמה של איך אתה תחזיק את העת שאתה תכתוב. אני. חכה רגע, שנייה. חכה, אבל מה הבעיה אצלו? מה הבעיה אצלו? הבעיה אצלו שברגע שאתה נכנס ותתרכז, יש פה משהו מסוים. ברגע שאתה מתחיל לנבא את העתיד אבל ברמה של פרטי פרטים, אז זה לוקח הרבה זמן, כי הוא כאילו צריך ממש להסריט לך את כל הסרט לפרטי פרטים. כן. וכמה זמן זה לוקח? את הזמן שאתה חי. זאת אומרת, אתה רוצה, אתה מבין? כאילו, אתה רוצה לדעת מה יהיה לך? הנה, עכשיו נגלה לך מה יהיה לך לפרטי פרטים. כן. כאילו, מה שאני בעצם אומר, המציאות היא מגלה לך מה יהיה איתך. עכשיו, בגלל שהיא מגלה לך את זה לפרטי פרטים, לכן זה לוקח את הזמן. הבנתי ולא הבנתי באותה מידה. מה הבנת ומה לא הבנת? הבנתי שכאילו בעצם כל המציאות מגלה לי כאילו כל דבר שאני עושה באותו רגע זה בעצם מה שחוזה את העתיד. נכון. מה שקורה בכל שנייה. כן. נכון, זה כמו יש את התודעה שלך, האני, שהוא חווה אירועים. זה כמו מישהו מכיר לך, מישהו התחבר לך עם חוט, עם קבל לתודעה ומשדר לך סרט. כן. אבל סרט מדויק של החיים שלך, כאילו מסריט לך את החיים, החיים מסריטים לך אותם. כן. וזהו, אבל זה לפרטי פרטים, כאילו, זה לא... עכשיו, בכל מקרה, בוא נחזור לעניין הקודם. העניין הוא פשוט. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. ולכן... עדיף לא לדעת מה יהיה. עוד פעם, מדי פעם כן צריך לדעת מה יהיה כדי שתוכל לקבל החלטות. כן צריך שיהיה לך רמת ידיעה. כי אם לא היית יודע... תראה, יש פה איזון בין לדעת מה יהיה לבין לא לדעת מה יהיה. מה זאת אומרת? אם לא היית יודע בכלל מה יהיה, לא היית יכול לעשות שום פעולה. נגיד שאתה אוכל, למה אתה אוכל? כי אתה יודע שאם תאכל, יהיה מזה תוצאה. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית יכול להשיג שום מסקנה לגבי העתיד, לא היית עושה שום פעולה. לפי מה אתה מקבל החלטות? לפי דברים שאתה מעריך שיהיה. אתה מעריך שמחר תזרח השמש, אתה מעריך ש... נגיד אומרים שאתה קם בבוקר, אז אתה מעריך שיש... שאם אתה תדרוך על הרצפה היא לא תיפול. כי אתה כן יודע מה, יש לך ודאות מסוימת בחיים. אבל אם כל החיים שלך היו ודאים, זה לא היה מעניין. עוד פעם, אם שום דבר לא היה ודאי לך בחיים, לא היה, גם לא היה שום דבר מעניין. כי לא היה לך שום... שום טוב ורע, שום החלטות, שום ספקות. אם לא היית בטוח בכלום, היה לך טוב. ואם היית בטוח בכל דבר, גם היה לך טוב. העניין הוא זה הספק. עכשיו... כשאתה... ככל שאתה מתקרב להבנת המציאות, אתה גם רואה את העתיד שלך יותר. זאת אומרת, נגיד, אתה עושה מהלך, או שמישהו אומר לך משהו, אז אתה יודע בדיוק למה הוא בעצם אמר לך את המשהו הזה, ואז כאילו אתה יכול גם לפעול לפי איך שאתה רואה את, את הדברים, כאילו אתה הרבה יותר רואה טוב את, את העתיד. מה שאמרת זה נכון, אתה, בוא אני אחדד את מה שאמרת, אמרת שככל שאדם מתבונן יותר במציאות, אז הוא מבין טוב יותר איך המציאות עובדת, כן. אז במילה הוא גם מסיק מסקנות כן. יותר נכונות כן. לגבי העתיד, זה נכון. אבל אם אתה תתעמק בזה מספיק, אתה תגיע לנקודה שאתה תדע מה יהיה בדיוק. על הרמה המדויקת אתה תדע, אתה לא תאמין מה יהיה, אתה לא תאריך מה יהיה, אתה תדע מה יהיה. כי אתה תדע שתמיד יהיה טוב. כאילו, אתה תגיע לכזאת הבנה של מציאות שתמיד יהיה לך טוב. זה הרעיון. אתה כאילו תדע שתמיד יהיה טוב. זה הרעיון. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד שיש לבינם ספק, בעצם המטרה...
זה להוציא אותו מהרע שהוא חווה בגלל הספק. זאת אומרת, זה שיש לך ספק זה טוב, זה יותר מעניין. כמו ילד שנכנס כמו נגיד שאתה רואה משחק כדורגל, אם הראש שלי אתה יודע מי ינצח ומתי זה ייכנס, זה כבר לא מעניין. אבל בגלל שאתה לא יודע, זה מעניין. מה יהיה בזה, תבין? עכשיו, אבל למה אתה נהנה מזה? כי מי לא נהנה ממשחק כדורגל? מישהו שהשקיע את כל כספו באימור על המשחק, אז הוא גם בנרבים אם הוא יאבד את הכסף או לא. כאילו, אם הוא לא חווה את זה כמשחק, אלא חווה את זה שהוא אימר על כל מה שיש לו תמורת המשחק, אז הוא לחוץ. אבל אם הוא חווה את זה כמשחק, אז הוא נהנה מהחוויה של המשחק. ולכן המטרה היא שכאשר בן אדם בא עם איזו התלבטות, המטרה היא זה לנסות לגרום לו לחוות את ההתלבטות כמשחק. ואיך גורם לו לחוות את ההתלבטות כמשחק? על ידי שגורם לו להבין שהכל טוב. ואם הכל טוב, אז ממילא אתה חווה את הספק שלך כמשחק. כי הבנת אתה... כן, זה ברור. תמיד יש איזושהי נקודה שבה, נניח, אני לא יודע מה לעשות, אוקיי, או אני כן יודע מה לעשות, הביטחון שלי, שבכל מקרה יתום מתערער לפעמים. הרבה פעמים יש לי את הביטחון הזה. אני חייב לומר, רגע, אולי אני אבחר לא נכון, שבעצם אין כזאת חיה. אבל... לא, יש כזאת חיה. כי אם לא הייתה כזאת חיה, לא היית שואל שאלה. אצלך לפחות יש כזאת חיה. נכון, יש כזאת חיה. אבל משהו בתוכי יודע שאין, ובכל זאת זה מטריד אותי. כי כנראה שאצלי זה כן קיים. כי אתה נמצא בנפרדות של הטוב והרע. אתה אומר זה טוב וזה רע, ואז אתה עדיין, הטוב שלך תלוי בדברים. כשאמרת שאתה לפעמים מבין שתמיד יהיה טוב, לאיזה טוב התכוונת? אתה אמרת, לפעמים אתה חווה שתמיד יהיה טוב. שמה שלא יהיה, יהיה רק טוב, נכון? אבל איזה טוב אתה מתכוון שיהיה? מה שאני קורא מזה טוב. נכון? זה לא מספיק טוב. לא רק, לא. גם במובן של אני, בכל מצב יש, נניח, פטרו אותי במרכאות מהעבודה. זה סתם דוגמה. אז זה לא רע. כאילו, זה, תסתכל. אין לי עכשיו עבודה, יש לי כאילו, אלה... מה זה? מה זה הדבר הזה? בלי כאילו להגיד, להצמיד לזה תווית רע. עבדו עליי בשוק ופסעתי 100 שקל, כאילו כל מיני דברים ש... אוקיי, ולמה זה לא רע? זה רע. אתה יודע מהוכחה שזה רע, כי אחרת היית נותן לאנשים לגנוב אותך, ברור שזה רע. אם מישהו גונב אותך, זה דבר מאוד רע. אבל לפני רגע אמרת שאין כזה דבר. זו שאלה מאוד רצינית, מה את חושבת? יש דבר כזה רע או לא? יש... אני יותר הכי קיצוני, נגיד אסטרונומיה. ברור שזה רע. אם זה לא היה רע, אם להידרס בתאונת דרכים זה לא היה רע, אז למה אתה נזהר שרכב עובר את הכביש? שאתה עובר תגיד למה אתה נזהר. איך אני יכולה לבטוח בזה שתמיד יהיה טוב? זה רע, זה מה שאני מסביר. שאתה לא יכול לבטוח שתמיד יהיה טוב. לא, אז העניין... נכון, נכון, אמרתי שכן, אבל התכוונתי למשהו אחר. לכן אני מחדד את זה, כדי שתביני לאיזה טוב אני מתכוון, לכן אני מסביר לך שיש רע. קודם כל תביני שיש רע. אני סתם לוקחת את הדוגמה הכי קיצונית, לא עלינו, ההורים של גלעד שלי. אני יכולה להגיד להם, כן, זה טוב. מה את חושבת? אין לי מילים במצבים כאלה, לא יודעת מה לך, אין לי מחשבות אפילו. אני מבטיח לך, 60 שנה מהיום, גלעד שליט בטוח מת. לא משנה פה או שם. בסדר, הוא וההורים שלו. 70 שנה מהיום כולנו מתים. אבל כולם עוברים זוועות בדרך, בסדר. בסדר, אבל מה, אם אתה יודע שבכל מקרה בסוף הוא צריך למות, אז מה אתה לחוץ כל כך? את האמת. אבל הפואנטה זה לא מבין נחיה לנצחון. לא, אבל למה לחוץ? נגיד לדוגמה גלעד שליט, נגיד. כי אולי חושבים למה נתנו לו להתגייס, למה הוא הלך לזה, למה... ואז אוקיי. אולי אם, אז לא היה קורה. אז לא היה קורה מה? אז הוא היה בבית, ואז מה? אז היו חיים טובים, אבל הרגילה. בסדר, אבל בסוף הוא היה מת בצורה אחרת. טבעו של עולם שהכל מת. נכון, אז מה הלחץ? המת זה לא הדבר הרע. אני לא אמרתי שזה רע. הדרך זה, הדרך היא... הבחירה שלנו היא בדרך המת. וזה למה אנחנו לא חוצים בפרשות דרכים? כדי לא לעשות טעויות בדרך, עד שנמות, בסוף נמות, אבל בדרך אבל זה טיפשות, אבל יש בזה טיפשות. לא, בסדר, תסתכלי. אחד הלחצים הכי גדולים, נגיד לדוגמה, בשלטי חוצות, נגיד, גלעד עדיין חי. זאת אומרת, לא יצא שהמת, היו רגועים.
עכשיו, מצד האמת בשלט היה צריך להיות כתוב גלעד סובל, לא גלעד עדיין חי, עד רבה, כי אם הוא ימות, אז פתרנו בכלל את הבעיה, כי בכל מקרה בסוף הוא ימות. כאילו, הלחץ, ממה הם לחוצים כל כך? שהוא לא ימות. לא, הם לחוצים מזה שהוא ימות. אחרי, למה אומרים, הוא עדיין חי, רק שלא ימות, רק שלא ימות. אם תציל אותו, הוא לא ימות, הוא גם ימות. זה לא מגרוע, אבל תכלס... לא, אני מדבר על הקונספט הכללי. אז אם הם הולכים אחורה, אז אומרים, למה גידלנו אותו להתגייס? למה החלטנו ככה? למה זה? אז היינו בפרשת דרכים, יכולנו להחליט משהו? שם שנה לנו את כל החיים, ועשינו טעות, יכול להיות שככה אנחנו חושבים, לדוגמה. אני אגלה לך עוד זאת, אני מבטיח לך. שם שנה לנו את כל החיים, ועשינו טעות, יכול להיות שככה אנחנו חושבים, לדוגמה. אני אגלה לך עוד זאת, אני מבטיח לך. שאותם אנשים שסובלים, מזה שגלעד שליט בשבי, היו סובלים גם אם הוא לא בשבי. משהו אחר. אני מדברת עליו ועל משפחתו. כן, עליו ועל משפחתו, על משפחתו. אין ספק שהוא סובלים. אני מבטיח לך יותר מזה שגם אם הוא היה פה במדינת ישראל, הוא גם היה סובל. בדיוק כמו בחמאס. אותו דבר. אז מה הפואנטה? קודם כל, לפני הפואנטה, קודם כל, האם מה שאמרתי נכון או לא נכון. לפני שאנחנו רוצים להסיק מסקנה, כבר נבדוק טוב, נכון או לא נכון. מה, שכולם לך... סובלים תמיד בכל מצב? בכל מקרה אתה סובל. אני אגלה לך עוד יותר מזה. גלעד שליט נהנה מהחיים הרבה יותר מרוב האנשים שנמצאים בארץ. נו, באמת. אני אסביר לך למה. חכי. את יודעת מה יש לו שאין לכולם? הוא, יש לו תקווה, יש לו איזה חלום, הוא מפנטז על איזה עתיד טוב. אנשים שהם, אני אתן לך נקודה למחשבה, הרבה פעמים רע לבן אדם, הכי רע לו כשלא רע לו. למה? כי כאשר רע לך, אז יש לך איזה דמיון שאולי מחר יהיה לך טוב, אז לפחות יש לך תקווה. אם יש לך, לא תמיד. לא, כי אתה מפנטס, אתה אומר, טוב, אם רק יהיה לי כסף, יהיה לי טוב, רק אני אהיה בריא, יהיה לי טוב. הרבה אנשים, למה הרבה אנשים אוהבים שיש להם בעיות? הרבה אנשים רוצים להישאר עם הבעיה, למה? כי הבעיה גורמת לו להרגיש טוב, כי הבעיה אומרת לו, טוב, אבל אם רק אולי תצא מזה יהיה לך טוב. היא משלה אותו שיהיה לו טוב. אבל כאשר אתה יוצא מהבעיה, אתה מגלה שעדיין רע לך. כי במהות שלך כבן אדם עדיין רע לך. אני לדוגמה הצי הרע בחיים שלי חוויתי כשהיה לי טוב. כשסיימתי את רשימת הטודוליסט שלי, אז הרגשתי הצי הרע כאילו. כי תמיד אמרו לי, טוב, אם אתה תשיג את זה ואת זה יהיה לך טוב. אמרתי, טוב, בוא נשיג את זה. הייתי בפנטזיה שאם אני אשיג יהיה לי טוב וטוב וטוב. אבל כשהשגתי את הרשימה, מה זה היה לי רע? היה לי כל כך רע שבזכות זה אני מדבר איתך היום ומספר לך כמה החיים יפים, כי בזכות זה התקדמתי. אבל הרעיון הוא שסי הרע הגיע כאשר קיבלתי את כל מה שרציתי. שאלה אם קיבלת מה שרצית או מה כל מה שרציתי. כל מה שרציתי. כל מה שאני אני חוויתי את המצב שכל מה שרציתי יש לי. אם באמת רצית את זה או שידעת שזה דברים שגורמים לאושר לכאורה. אני לא ידעתי שזה לכאורה, אם הייתי יודעת שזה לכאורה לא הייתי מתאמץ כל כך הרבה. חשבתי שזה באמת עשה אותי מאושר. אוקיי. כל מה שאני בא להגיד, תקלטי משהו, יש פה משהו רציני. כאילו, לפעמים בן אדם שרע לו, הרבה יותר טוב לו מאשר בן אדם שטוב לו. למה? כי כשאתה רע, אז אתה כאילו יכול לדמיין שבעתיד יהיה יותר טוב. כשטוב לך, הרבה פעמים אתה יודע שבעתיד לא יהיה יותר טוב. למה המקום הכי גרוע בעולם זה גן עדן? למה גן עדן... לא הגן עדן שאני מכיר אותו, הגן עדן שמספרים עליו, למה זה המקום הכי גרוע בעולם? כי פה שרע לך, אומרים לך טוב, תקשיב, בעתיד יהיה לך טוב. אבל כשאתה מגיע לגן עדן ואתה מגלה שגם שם רע לך, מה אז תעשה, לאיפה תברח? נגיד קורא לך פה משהו רע, אומר לך, תקשיב, אחרי שתמות תקבל הסבר. אז אתה מת ואתה מקבל הסבר ואתה רואה שההסבר לא טוב. אז עוד יותר רע לך. כי אתה אומר, למה זה גם מעטתי וגם ההסבר לא טוב, מה אני אגיד, אחרי שאני אמות אני כבר מת. כאילו כשאתה מגיע לגן עדן, לתחנה הסופית, כולם מפנטזים על הגן עדן. כשהם מגיעים הם מרגישים מה זה רע, למה רע? הם מעולם לא הרגישו יותר רע, למה? כי כשאתה בגיהנום, אתה אומר, טוב, אם אני רק יצא לגן עדן, אולי שם הטמפרטורה תשתנה. אבל כשאתה בגן עדן ורע לך, אתה לא יכול להגיד, טוב, אם אני רק יעבור לגן עדן, אתה כבר בגן עדן, אתה מגלה שגם הגן עדן לא טוב. אבל אתה מתאר מצב שכאילו לכולם בעצם יש תקווה, זה לא נכון. רוב האנשים אין להם תקווה. מי שאין לו תקווה, טוב לו. זה כבר לא אוקיי, אה? לא אוקיי, תסביר. אני אסביר לך. מה זה רע? רע זה שאתה רוצה שיהיה לך טוב, נכון? יכול להיות לך רע בלי שתרצה שיהיה לך טוב? האם יכול להיות למישהו רע בלי שהוא ירצה שיהיה לו טוב? לא. לא. אין דבר כזה. אתה חווה רע, אתה רוצה שיהיה לך משהו אחר, יותר טוב, משהו יותר גדול. יש גם אנשים שנהנים לצבול. בסדר, אני לא. אמרתי מישהו שרע לו, לא אמרתי מישהו שנהנה. רע לו, והוא מבסוט שרע לו, אני לא, לא זה לא דיברתי, בסדר. לא, סבבה, אבל הרע,
אבל הרע, רע קיים, רע קיים כאשר אתה רוצה שיהיה לך טוב. נכון? כן. אתה לא יכול, אם רע לך ממשהו, זה כי אתה רוצה משהו אחר. אתה לא יכול שיהיה לך רע בלי לרצות משהו אחר. נכון? עכשיו, מי שאין לו תקווה, מתי יש לך תקווה ומתי אין לך תקווה? אם אתה חושב שתיאורטית הדבר הזה יכול לקרות, אז יש לך תקווה. אם אתה חושב שגם תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אין לך תקווה. האם זה נכון עד כאן? כן. יפה, עכשיו. אם אתה בטוח שאפילו תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אתה לא רוצה אותו. אם אתה לא רוצה אותו, אז לא רע לך. זאת אומרת, לכולם יש תקווה. כולם בטוחים שאולם אחד יהיה טוב יותר. כי אם בן אדם היה בטוח במוחלטות שלעולם לא יהיה טוב יותר, עכשיו היה לו טוב מושלם. כל מי שסובל זה בגלל שהוא חושב שאולי יום אחד יהיה יותר טוב. אם היית בטוח, מוחלט, מתייאש לגמרי, אומר, עזוב, אין שום אפשרות בעולם שיהיה יותר טוב. באותו רגע... אנשים מדוכאים, זה משהו בעולם? הם אוכלים ארוחת בוקר? לא, אותו אדם מדוכא. כמה בוקר לאכול? דגים. הוא צמא, הוא שותה. למה? כי הוא חושב שאם הוא יאכל יהיה יותר טוב. לא? לא חושב שבן אדם חושב על זה, הוא חושב. בוא אני אפשט לך את זה יותר. כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע בעולם, זה אומר שהוא חושב שיכול להיות יותר טוב. וזה בעיניך לא טוב. זה בעיניי מאוד גרוע. אוקיי, למה? כי אז אתה סובל, כי אתה תמיד רוצה יותר טוב. כן, אבל היכולת באמת, במרכאות, להתאש. יכולת שאי אפשר. אה, אוקיי. אי אפשר להתאש. אפשר, מה זה? זה כאילו, זה קורה, יש אנשים שזה קורה להם, כאילו, אבל להתאש במובן של להבין עד הסוף, או לקלוט משהו. זה שאני לא מצליח להסביר אותו במילים, אבל זה משהו שאני פתאום לפעמים מבין שוואלה, מה זה הדבר הזה שאני קורא לו רע? בסדר, הוא רע, אבל מה הופך אותו לרע? הוא פתח בדיוק אותו אותו יש אותו פוטנציאל, מבחינת הפוטנציאל והנוכחות שלו במציאות הוא בדיוק אותו דבר כמו הטוב. זה ביחס לרגע הבא. ביחס לרגע הבא, הרע ביותר והטוב ביותר יכולים להוביל לאותו מציאות. כאילו יש שני נתיבים שיכולים להוביל לאותו כיוון. נכון, וגם ברגע הזה באיזשהו אופן, אם אני לא אכניס לזה את המחשבות שאני סובל, או שטוב לי, יש איזשהו שקט במציאות. אין את ה... אתה רק תזכור שאני צריך לתת לך תשובה על מה זאת אומרת שבטוח שיהיה טוב. אני עכשיו מסביר שיהיה רע, אבל אחר אני צריך להסביר לך מה זאת אומרת להיות בטוח שיהיה טוב. העניין זה עניין הבנת המהות של הטוב והרע. אוקיי, זה העניין. אני תמיד אומר, תשאל את עצמך, כל הסבל נוצר שאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו דרך אגב, בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, מה זה נקרא התייאש לגמרי? שמבחינתו נגיד הכל רע. ואין סיכוי שישתנה טוב. כן, לא, מבחינתו, שגם אם משתנה זה יהיה רע אותו באותו מידה, לא שאין סיכוי, שגם אם משתנה זה יהיה רע באותו מידה. אני חושבת שייעוץ שקלאסי זה שאתה לא מדמיין שיש סיכוי, שאתה בריא, שאין לך כמו שיהיה... אם היית מיואש לגמרי לא על חרה, אני אסביר לך משהו בנקודה. הרבה אנשים בטוחים, תראי, תבין לי את המהות של הדבר. האדם, יש בתוכו נגיד 100%, נגיד יש לו סקאלה כזאת של ייאוש ותקווה. עכשיו יכול להיות שהוא מיואש ב-99%, אבל לא ב-100%, כי אם הוא היה מיואש ב-100%, הוא היה מאושר ומוחלט. אני אסביר את העניין. הייאוש והתקווה של האדם נובעים מתפיסת הטוב והרע שלו. כל זמן שאתה חושב שיש טוב ורע, ממילא זה אומר שיש יותר טוב ופחות טוב, ואז אתה תמיד, תרצה להרגיש יותר טוב. עכשיו אני אסביר משהו. בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, אומר, אני התייאשתי לגמרי. איך אפשר לבדוק? כשבן אדם אומר לי תיאשתי לגמרי, פירושו שהוא אומר שמבחינתו הכל רע באותו מידה, זה נקרא ייאוש לגמרי, כי אם יש עדיין דבר טוב אז לא תיאשת לגמרי. אתם איך אפשר לבדוק אם בן אדם תיאש לגמרי או לא? פשוט באים ונותנים לו סתירה. אם זה לא מפריע לו, אז זה סימן שהכל טוב לו באותו מידה, אבל אם הוא אומר לא, אל תיתן לי סתירה, זה אומר שהוא חושב שיש יותר רע ופחות רע. מה שאני בא להגיד, שבן אדם שחושב שיש יותר רע ופחות רע, זה עדיין אומר שהוא חושב שיש טוב ורע. את הבנת את הנקודה, תקרא תגיד. ואתה אומר שזה רע. שזה רע, נכון. תביני, כאילו, אני מתישהו חשבתי שהתייאשתי לגמרי. אז פתאום כאב לי הראש שחבל על הזמן, ואז אמרתי, לוואי שלא יכאב לי הראש. ואז אמרתי, תורה לא התייאשת לגמרי. כי אם היית מתייאש לגמרי, אז מה אכפת לך שכאב לך הראש? שניהם רעים באותו מידה. אתה אומר, לא, נכון שהכל רע, אבל אם כואב הראש זה עוד יותר רע. אם זה עוד יותר רע, סימן ששני יותר טוב. אז אתה עדיין חושב שיש טוב רע. אבל זה נשמע מטוב טוב, כי אז יש לך תקווה.
תקווה למה? שיעבור לך תקווה. בסדר, יש לך תקווה ואתה סובל. תקווה ואתה סובל. אתה אומר שתקווה שווה סבל? ברור. אי אפשר לסבול בלי תקווה. וואו. מתי אתה סובל? כשאתה מקווה שיהיה לך טוב. אם היית מאבד כל תקווה, היה לך טוב. רגע, יש משהו באמצע כמו להעריך את מה שיש, לראות את חצי הכל. לא צריך, אל תעריכי. תשמיצי. סתם, אין לזה משמעות בכלל, תעריך את מה שיש. מה האמת? זה טוב או רע? מה אכפת? למה שאני אעריך את מה שיש? אם זה גרוע, אני אגיד שזה גרוע, אני צריך להעריך את זה. בשביל להיות מאושרת, מה אני צריכה? לחשוב שהכל רע? לא, את לא צריכה, אז זה נקרא, לא, את צריכה לבדוק מה האמת. אם זה טוב, אני רוצה לדעת את זה וליהנות מזה תמיד. ואם זה רע, אני רוצה לדעת את זה ואני אסבול תמיד. עכשיו, אם את מפחדת לחקור את האמת, את לא תהיה מאושרת באמת. זאת אומרת, בן אדם קודם כל צריך להיות אמיתי. מה זאת אומרת להיות אמיתי? לשאול את עצמו מה האמת, האם המציאות הזאת טובה או רעה? אמור לברר, טוב או רע. בן אדם קודם כל צריך להיות אמיתי. מה זאת אומרת להיות אמיתי? לשאול את עצמו מה האמת, האם המציאות הזאת טובה או רעה? אמור לברר, טוב או רע. אם הוא טובה הוא מבסיס, אם הוא רע מה הוא אמור? אם הוא רע נדפקת. אבל תביני, כי לא מדובר פה על אמונה, זה לא שבוא, טוב, אני אנסה להאמין שהכל טוב, אני אנסה להאמין שהכל רע. לא, את צריכה לבדוק, כמו שאת יודעת שאת קיימת, את צריכה לדעת האם הכל, כאילו, אתה מבינה מה הכוונה את יודעת שאת קיימת, זה לא כמו שאת יודעת שאני מדבר איתך. מה את יודעת יותר, שאני מדבר איתך או שאת קיימת? שאת קיימת, נכון? את צריכה ברמת ידיעה כזאת לדעת האם הכל טוב או האם הכל רע או האם חלק טוב, האם... כאילו, את חייבת להגיע למוחלטות, להבנה מוחלטת. את יכולה להיות הכל? אני יכולה להסתכל על זווית ספציפית בחיים. בסדר, נגיד... אבל את צריכה לדעת באופן מוחלט אם זה טוב אוקיי, או רע. אוקיי, מה אני עושה? רגע, אבל קודם כל את צריכה שהמציאות תהיה לך ברורה. את צריכה, אם משהו, אתן לך דוגמה. עכשיו אני אתן לך רשימה של דברים, ותכתבי 10 דברים שנראים לך רעים, 10 דברים שנראים לך טובים. אוקיי. ואז אני אשאל אותך, מה הסיבה שדברים האלה טובים? מה הסיבה שדברים האלה רעים? ואז את תתחיל לתת סיבות. ואז אנחנו נתחיל לחקור. ואז את תגלי שפתאום את רגע, למה זה רע, למה זה טוב? את תראי שאצלך תפיסת הטוב והרע היא לא מוחלטת, היא לא מקווננת, כי את לא ברור לך באמת שאת אומרת, תן לך דוגמה, לחיות זה טוב? מה? לחיות זה טוב? תלו? עבדת היום? כן. אכלת היום? כן. למה אכלת? את רוצה לחיות, נכון? כן. זאת אומרת שאת חושבת שזה טוב. אם היית רוצה למות, היית אוכלת היום? לא, נכון? בן שרוצה למות, אתה רוצה למות, למה אתה אוכל? תל תאכל, תמות. אז מי דימי להיות קיים? בעיקרון, עכשיו, את חושבת שלחיות זה טוב? נגיד מישהו שלא נולד עדיין, לעומת מישהו שקיים, לא יש לזה להיות טוב. אני חושבת שאלה, את חושבת שלחיות. אם עכשיו מישהו ירצה לראות בך, את תברכי ממנו. כן. זאת אומרת שאת חושבת שלחיות זה טוב. באופן יחסי לקבל תקדות בו. כי את לא רוצה למות. אם את חושבת שזה טוב למות, אז לא, אבל זה שווה להיוולד, זה משהו אחר. בסדר, אז יודעת, אם מדבר עכשיו על רצון לחיות. עכשיו, למה זה טוב? את בטוחה שזה טוב לחיות? יפה! מה אני בא להגיד? אני בטוח שזה טוב. אתה בטוח שזה טוב? כן. אז אתה יודע, אם אתה בטוח שזה טוב לחיות, אז אתה סובל. אתה יודע למה? כי אם זה כל כך טוב לחיות, אז אתה בכל רגע אמור לסבול מזה שבסוף תמות. אם הטוב שלך תלוי בכך שאתה חי, כאילו זה כל כך, אני כל כך בטוח שזה טוב, עד כדי כך שאני יכול ליהנות מכך שאני חי, כי זה כל כך טוב, אז במילה זה אומר שאתה בכל רגע אמור לסבול מכך שאתה יודע שהטוב הזה הוא לא נצחי, כי בסוף מתים. אלא אם כן, אני לא נצמד לזה שזה טוב. זאת אומרת שזה שזה טוב שאני חי, זה לא אומר שזה יהיה רע שאני אמות. אני אגיד לך משהו, מה זה נקרא טוב? טוב, טוב מוחלט, פירושו שבו תלוי הטוב. זאת אומרת, אם אתה אומר, תקשיב, זה טוב לחיות, אבל גם אם אני אמות זה טוב, זאת אומרת שזה לא מספיק טוב. לא, בוא נשאל אותך שאלה. נניח ש... זה שאתה לא יודע מה זה טוב. שאתה לא יודע... שנייה. בוא נניח שאתה אומר לחיות זה טוב, גם אני אומר שלחיות זה טוב. אבל אני אשאל אותך שאלה, מה ההפך של לחיות? למות. למות זה טוב? זאת השאלה. כי אם התשובה היא שכן, אז הסתדרת. כי אז הטוב הוא לא בלחיות. הטוב הוא במה שקורה. זה נורא תלוי. אני אתן לך דוגמה. הייתה לי כלבה מבוגרת מאוד חולה. היו לה חיים מקסימים. ובסוף היה עדיף להרדים אותה. אז לפני שהיא חלתה, זה לא היה טוב למות, כשהיא חלתה זה כבר היה עדיף למות. עכשיו, כשהיא חלתה, את מאוד סבלת, כי היא חולה... גם היא מאוד סבלת. בסדר, בוא נדבר עלייך. את לא יודעת מה היא, זה כאב לה, את לא יודעת מה היא סבלה. אבל בוא נדבר עלייך, למה סבלת? כי אמרת, זה מאוד טוב שהיא תחיה, והיא הולכת למות. נכון? עכשיו, אם לא היית יודעת אם זה טוב או רע, אם היא תמות או תחיה, היית סובלת? לא.
אם לא היית יודעת אם זה טוב או רע, אם היא תחיות עמות. אם זה היה אצלך בהשתברות, שאת לא יודעת, אני מושג אם זה טוב או רע. זאת אומרת, שלמה סבלת? כי ידעת שזה טוב, כי חשבת שזה טוב שהיא תחיה. כמו שהיא חיה עד אותו. בסדר, בסדר, לא נגדך. אבל עובדה שכל המחשבה השתנתה. כשראיתי שהאיכות חיים שלה מידרדרת, כל מה שאני בעצם, כל מה שאני בעצם בא לומר. החיים כבר לא היו ערך, זה לא היו ערך עליון, דווקא לחיות, תלוי איך לחיות. אתה סובל כאשר אתה בטוח שדבר אחד יותר טוב ודבר אחר. אתה לא יכול לסבול בלי להיות בטוח שמשהו אחד יותר טוב ומשהו אחר. אם בן אדם היה בהשתוות שאין לו מושג מה יותר טוב, אז מה, למה אני, איך אני יכול לסבול? כדי לסבול אתה צריך לרצות, כדי לרצות אתה צריך לחשוב שזה יותר טוב. אם אתה לא יודע, אם אין לך שמץ של מושג מה יותר טוב, אז איך אתה יכול לסבול? אולי זה טוב יותר, אולי זה טוב יותר, אתה לא יודע. עכשיו, מה אמרתי לך קודם? בן אדם צריך להגיע למוחלטות על טוב ורע. שאלת אותי איך להיות מאושר, בן אדם צריך להגיע למוחלטות על טוב ורע. תתרכזי. מה מצחיק? בן אדם צריך להגיע למוחלטות על טוב ורע. מוחלטות פירושו, נגיד לדוגמה, הכלבה שלך עומדת למות. את סובלת. בן אדם אומר, איך אני יכול להתמודד עם המצב הזה? התשובה היא, תחפש את האמת. תשאל את עצמך מה האמת, האם זה טוב שהכלבה תמות? כן או לא. כי אם, עכשיו, אם יהיה לך, אבל יש פה גם סיכון, גם צריך להבין את זה. כי בן אדם לא בטוח אם זה טוב שהכלבה תמות או לא. הוא רק נגיד יותר חושב שזה לא טוב מאשר הוא חושב שזה טוב, אבל הוא לא בטוח במוחלטות, הוא לא בטוח במוחלטות. אבל יש פה סיכון, כי מה הוא אומר? הוא יש לו בעיה. כי הוא חושב שיותר טוב שהיא תחיה. אני אומר לו, תקשיב, אתה צריך לאמת את המידע, האם זה טוב שהיא תחיה כן או לא. עכשיו, בעיה שהוא יאמת את המידע הזה, יכול להיות שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהוא באופן מוחלט הבין שזה לא יותר טוב שהיא תחיה, ואז המילה הוא לא סובל בכלל. אבל האפשרות השנייה היא שהוא יגלה שבאופן מוחלט שזה טוב שהיא תחיה, ואז הוא יסבול פי אלף. בגלל שהוא לא יכול להשיג את מה שהוא חושב. כאילו, אם היה ברור לו שבאופן מוחלט שזה טוב שהיא תחיה, הוא היה סובל הרבה יותר מאשר שהוא רק חושב שזה טוב שהיא תחיה. ואני בעצם אומר לבן אדם, אתה צריך לאמת אם זה טוב או רע. ויש פה סיכון. בוא נדבר באופן כללי לכל המציאות. בן אדם צריך לאמת האם המציאות הזאת טובה או רעה. קחי את המציאות כמציאות. האם המציאות הזאת כמציאות, האם היא טובה או רעה. אז רגע, ואז אני לא אסבול אם אני מאמתת? לא. אז קודם כל, לאמת פירושו בלי שיקול מה יקרה אז. כשאת אומרת, אני הולכת... לאמת באלף. כן, לאמת באלף. אז רגע, ברגע שלקחתי את ההחלטה המאוד קשה ואמרתי, אני אוהבת להרדים אותה. כן. החלטתי שעדיף שהיא תמות עם כל הסיוט והסבל שלי ומה שזה פה. החלטתי סופית שזה מה שעדיף. אוקיי. גם אז לא בטוח שהיא שלמה עם זה. איך אתה מתח את מה שהרגשתי ומה החלטת? אני מסביר לך עוד פעם, תביני. אז הייתי כבר מוחלטת, ידעתי במאה אחוז. לא במאה אחוז. החלטת, אבל עדיין יכול להיות שבתוכך היה לך ספק אם היית צריכה לעשות את זה. אמרת, רגע, ואולי אם היית הולכת לרופא ההוא, אני מביא זה... לא, הגיעה איזה נקודה שכבר. בסדר, בסדר. אני אומר על העיקרון. כדי להיות מאושר בחיים, אתה צריך להחליט באופן מוחלט, האם החיים האלה טובים או רעים? האם דפקו אותנו ללא סיבה, והכל פה זה גיהנום, או שיש פה איזה סיבה וזה ממש טוב? חייב פעם אחת להבין את העניין. מה קורה? טוב או רע? לא להגיד, טוב, אחרי שאני אמות, אני אקבל תשובה, אני לא יכול לדעת תשובה, מה זה הדברים האלה? פעם אחת שאני עם עצמך, תגיד, אני רוצה אחת ולתמיד להבין, טוב או רע, מה קורה כאן? עכשיו, אבל יש פה סיכון, למה סיכון? אתה סותר כל החלטה, גם אתה מחליט רע, אתה סותר את זה, וגם מחליטים טוב, אתה סותר את זה. תמיד, אתה אומר, אם אתה מחליט טוב, אז זה רע לך באופן מוחלט, ואם אתה מחליט רע, תסביר. אני לא יכול להסביר את זה. זה מה שאתה אמרת. בוא נתקדם. תסתכל. כל מה שאני אומר שבן אדם מחפש את האמת, הוא צריך לחפש את האמת ללא אינטרס אישי. אם הוא מחפש את האמת בתנאי שהיא תגרום לו להרגיש טוב, זה אומר שהוא לא מחפש את האמת. אם אתה אומר, אני מאוד מחפש את האמת, אבל אני מאוד מעדיף שיתברר לי שהמציאות הזאת טובה. יש נגיד את השאלה הפילוסופית, למה נברא העולם? ואחד מההסברים, כי יש כוח טוב שמאוד רוצה לעשות לנו טוב, כאילו הוא כל כך טוב, שהוא רוצה לעשות לנו טוב, אז הוא אמר, טוב, למי אני אעשה טוב? בוא יאללה, בוא נברא איזה מישהו שנעשה לו טוב. עד כאן הסיפור בסדר. ואז הוא אמר, אז טוב, אז מה הייתה הבעיה? ואז הוא הסתבך, אמר, רגע, אבל אני לא יכול לעשות להם רק טוב. מסיבות טכניות כאלה ואחרות. אמר, טוב, בוא נעשה גם רע. שידעו להבחין גם. כן, נכון, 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 ברור. מה, אני הרי כל יכול, אבל אני לא יכול לעשות להם רק טוב. כאילו, אני יכול לברוא את העולם, אני יכול לברוא את זה, אבל לעשות רק טוב אני לא יכול, מוגבל. למה? כי סיבות כאלה ואחרות. אמר, טוב, יאללה, בוא נעשה להם גם רע, אבל זה רק לטובה. זה לטובה, וזה הכל לטובה,
ואחרי שאתה תמות אני אגלה לך כמה טוב זה היה. תבינה, זה הסבר. עכשיו, מאיפה נובע ההסבר הזה? ההסבר הזה נובע מכך שאנשים בתוכם, במשאלת הלב שלהם, רוצים להאמין באמת שהכל לטובה. כשמישהו קורא לו משהו, לא אומר לו זה לרעה, אומר לו זה לטובה. נכון? יש, האדם בתוכו רוצה להרגיש טוב, ובגלל שהוא רוצה להרגיש טוב, אז הוא מתחיל לסלף את כל המציאות לפי הרצון שלו. הוא לא מסוגל להגיד, אולי יש מישהו רע שרוצה לדפוק אותי והוא שיאמם לו, אומר, בוא נמצא מישהו להתעלל בו, אז הוא ברא מישהו, אומר, יאללה, בוא נעשה לו רע, בוא... תראי, בתכלס בינינו, החיים האלה יותר רעים מאשר טובים. כאילו, כמה הם טובים כבר? כאילו, אם החיים האלה נבראו כדי לעשות טוב, אז זה מאוד חמור. זאת אומרת, כאילו... אוקיי, אבל מה המידע הזה עוזר לנו בשביל לשרוד אותם עד הסוף? לא, אז אני אגיד לך, העניין הוא שבינם צריך לחפש את האמת. לחפש את האמת. ולחפש את האמת פירושו לא לפחד, לשאול את השאלה האמיתית והנוקבת והכואבת. האם החיים האלה טובים או רעים? האם לדוגמה זה שאני קיים זה טוב או רע? ונגיד שאני מסכימה איתך שהם יותר רעים מאשר טובים, מה זה עוזר לי? את צריך להגיע במוחלטות. לא. אז בוא נבדוק עכשיו, נגיד לדוגמה נעשה רשימה. למה החיים טובים נמצא סיבות, למה החיים רעים נמצא סיבות. עכשיו ננסה לחקור. את צריך להגיע במוחלטות. לא. אז בוא נבדוק עכשיו, נגיד לדוגמה נעשה רשימה. למה החיים טובים נמצא סיבות, למה החיים רעים נמצא סיבות. עכשיו ננסה לחקור, האם באמת הדברים שבגללם אנחנו חושבים שהחיים האלה טובים, האם באמת זה טוב? ולהפך, האם הדברים שאנחנו חושבים שבגללם החיים האלה רעים, האם זה רע? עד שתהיה בטוחה בכך כמו שאת בטוחה שאת קיימת, לפחות כמו שאת בטוחה שאת קיימת. אבל כל דבר יש כמה צדדים. יש אנשים אומרים... ולכן יש סבל. בזכות זה שקיבלתי סרטן, נפתח לי פתח לדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אדם מסכן. אבל אתה יודע, יש אחד שישב ויזכה ורחם עצמו, ויש אחד ויגיד, וואלה, תודה שקיבלתי סרטן. אז מי שורד יותר טוב? זה שרואה את החצי כוס המלאה. מי אמר לך? אולי הפוך. אז מה אתה אומר? כאילו, אתה בא לדקי אותנו. מה אתה אומר? אני אומר... קודם כל, נניח שאני בא לדכא אותך, נניח, כן, אני מטרה שידכא אותך. עכשיו השאלה היא פשוטה. השאלה שאת צריכה לשאול את עצמך, האם מה שאומר זה אמיתי, כן או לא? כי אם את אומרת, תקשיב, הוא בא לדכא אותי, זה לא מעניין אותי, השאלה אם זה אמיתי. האם זה אמיתי? אם זה לא אמיתי, תגידי לי, זה לא אמיתי. ואם זה אמיתי, כן, אני רוצה לדכא אותך, כי זאת האמת, מה לעשות? השאלה מה האמת? אני אסביר לך. יפה, אם את... אני אתראה, זה לא פרסונלי מוליך, אבל כשבן אדם אומר מה אני עושה עם האמת הזאת, אז הוא לא אכפת לו מה האמת, הוא מחפש מה לעשות עם האמת, כאילו האמת אמורה להוביל אותי למשהו, תביני. בן אדם צריך לנסות להבין מה האמת. עכשיו, אם בן אדם יבין במוחלטות מה האמת, תמיד יהיה לו טוב. תן דוגמא. כל תחום שאת רוצה. אם בן אדם באופן מוחלט יבין האם המציאות הזאת כמציאות, תביני, נגיד שיש לך כלב שאת לא יודעת אם זה טוב שהוא יחיה או ימות, אז רע לך. נגיד, את לא יודעת איך לקבל איזו החלטה, טוב לך, אוקיי? כאילו, יש לך ספקות. עכשיו, בואי תסתכלי, בעצם, הטוב והרע, הם מתלבשים על תהליכים. יש בעולם כל מיני תהליכים, שלפעמים טוב לך, לפעמים רע לך, בכל מיני תהליכים. אבל בואי נסתכל על כל התהליכים של החיים, כעל חלק מתהליך כללי. נראה, תחשבי שכל העולם כולו, כל התהליכים שבו, זה תהליך אחד כללי. צריך לשאול את השאלה השורשית, האם המציאות הזאת טובה, כן או לא, בשורש. עכשיו, ואני אומר לך, שאם תביני במוחלטות אם המציאות הזאת טובה או רעה, אז יהיה לך טוב אמיתי. זאת אומרת, גם אם תגלי, וזה בעצם מתחבר לנושא, גם אם תגלי שהמציאות הזאת רעה, תגלי שהכל פה רע. אני אגלה לך סוד, מצד מסוים הכל פה רע, כי כל דבר יש לו חיסרון. אבל אם יהיה לך מוחלט, תביני למה כל דבר לדוגמה הוא רע, זה יעשה לך טוב בשלמות. ואני אתן לך דוגמה. איך לדוגמה? אם היה ברור לך שבכל מצב שבו תהי, תמיד יהיה לך חסר משהו, שזה נקרא, מה זה רע? שחסר לך. אם היה מוחלט לך, ברור לך, כמו שאת יודעת שאת קיימת, היה ברור לך, שלא משנה מה שיקרה, תמיד יהיה לך רע מסיבה כלשהי, כי תמיד יהיה לך חסר משהו. אם זה היה מוחלט לך, זה היה גורם לכל הרצונות שלך להיעלם. ואז ממילא היה לך טוב. אני אתן לך דוגמה. אני לא הייתי אומרת אין טעם. כי אז לא היית נאחזת ברצון, לדוגמה, בן אדם נגיד אומר, אני רוצה עכשיו להצליח באיזה תחום. אם הוא היה יודע מראש, שגם אם הוא יצליח בזה, מצבו יהיה רע, בוא נלך על הצד של הרע, מצבו יהיה רע כמו עכשיו, אז המילה הוא היה משחרר לאחת, אז המילה היה לטוב. זאת אומרת, אם אתה מבין שבכל דבר שקיים במציאות שלנו, אם אתה מבין שיש, אם אתה כאילו רואה את המכנה המשותף של כל הדברים,
זה מעביר אותך לתודעה אחרת, זה מעביר אותך למצב שבו אתה לא נאחז בדברים. כאילו, למה בן אדם סובל? כי הוא מאוד רוצה שיקרה משהו. אבל אם הוא היה יודע שגם אם הדבר הזה יקרה, גם אז הוא לא יהיה מאושר בדיוק כמו היום, אוקיי, הוא יהיה שבוע מאושר, ואחר כך הוא יפסיק להיות מאושר בדיוק כמו היום, אז במילה זה היה מוריד לו את כל הדמיון שהוא צריך להשיג את זה. עכשיו... זה אומר שהוא היה מאושר ברגע הזה? אם זה היה באופן מוחלט על הכל, כן. כל זמן שבנם חושב שיש משהו אחד יותר טוב ממשהו אחר, הוא ממשיך לסבול. צד שני, מה שאתה אומר, זה כאילו מסתכל את זה שאתה נו. זהו, אני ידעתי שזה מה שתשאלי. כאילו, זה ברור, זה השאלה הבאה, כאילו. אז קודם כל נניח שכן, אז מה עדיף? עדיף שאפתנות ולסבול או חוסר שאפתנות ולא לסבול? בוא נניח כן, אני נגד שאפתנות. אה? זה שאלה קשה. לא, אני שואל ברצינות, קודם כל. כמו שאומרים, הכל צפוי במשך לשלמה, אני אסתם לשלמה. לא יודע. אני אשאל ככה, גיל 80, מחכה, שידור. נראה אותה, את יכולה לעשות את זה? נראה אותך מצליחה. הנה, אני אומר לך, תנסי, תראי שאת לא מצליחה. נו, אז את רואה? כי אנחנו אפילו לא סגורים על זה שהכל צפוי. לא, אני אומר לך, בואי, אני אומר לך, הכל צפוי. עכשיו נראות את חושבת על המקום, את לא יכולה. תחשבי שהכל צפוי, בכל מקרה את עושה את הפעולות כאילו על אוטומט. אוקיי. זאת אומרת, גם אם הכל, זה שאת עושה... רגע, זה צפוי. נכון. זה מסתבר אוטומט. נכון. חוכמה היא באותו רגע שאת עושה משהו אחר, זה כאילו להיות במין סוג של חלום כזה על החיים. אני אעשה משהו והרע והטוב אינסטינקטיבית כבר כאילו מתבטאים בעשייה הזאת, כי ואז אני לא אומר שזה רע או טוב מה שקרה. למה? תגיד שזה רע או טוב. זאת אומרת, אני יכול להגיד, לא רלוונטי, אני יכול להגיד זה רע, אני יכול להגיד זה טוב, אבל האקסטרה במרכאות סבל שנוצר מזה זה הרצון שזה יהיה אחרת. אבל צריך לרצות שיהיה אחרת. אם אתה תגיע למצב שבו לא תרצה ששום דבר יהיה אחרת, אתה לא תאכל ארוחת בוקר. ואז אתה תמות אחרי יומיים. זה לא בהכרח שזה רע. לא. אני לא, נכון, אני לא נגדך. שלא לא ספק. נכון. אבל רק שתביני, יש פה שני צדדים למטבע. אני בעד שאפתנות. דרך אגב, מה שאני אומר, להגיע לזה, זה הרבה יותר קשה מכל הפרויקטים שתציבי לך אי פעם. את מדברת על שאפתנות, נראה אותך מגיעה לזה. קחי את כל השכל של כל האנשים... לא לעשות כלום? כן, דוגמה, נראה אותך. קחי את כל האנשים בעולם הכי שאפתנים, הכי מצליחנים, נראה שהם הצליחו לגרום לעצמם לא לרצות. קחי את כל משאבי האנושות כולה. למה אתה עושה כל חיים? כל מה שאני אומר, אני הכי שאפתן בעולם. למה? כי אני שואף... אני מבחינתי לא שאפתן, אבל אני אומר... שואף לא לשאוף. לא, כן, באידיאל שאני מציג אותו, אין אידיאל שאפתני מזה. האידיאל שבו תחווה שלמות בכל רגע מחדש. אין דבר יותר שאפתני מזה. למה? כי כל השאפתנות שיש בעולם, היא לא נוגדת את טבע האדם. אני מציב אידיאל שהוא נוגד את הטבע האנושי שלך. הטבע שלך זה לרצות יותר טוב, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, אני רואה אותך מביא את עצמך למצב שאתה לא רוצה יותר טוב. הטבע שלך זה לפחד מהרע, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, את הפרויקט הכי קשה בחיים אי פעם שתתקל בו, זה לשנות את עצם קיומך. אני רואה אותך לא חווה את העני של עצמך. שאתה לא תדע להבדיל בין אני ללא אני. שמבחינתך שאתה תסתכל על משהו אחר, אתה תרגיש שזה אתה בדיוק כמו שאתה אומר את המילה אני. יש מחלות אחר. יש מחלות אחר. לא בשלמות. אף אחד לא בשלמות חווה את זה. כל מה שאני בא להגיד פה, שאפתנות, קודם כל שתביני, גם אחרי שתביני שהכל אחד, אז תהני הרבה יותר מהחיים, ואז תוכלי להיות שאפתנית באמת, כי את לא תפחדי שיהיה לך רע. למה בן אדם לא שאפתן מספיק? כי הוא מפחד שיהיה לו רע. ממה נובע חוסר שאפתנות? חוסר שאפתנות נובע מכך שאדם מפחד שיהיה לו רע. אבל אם הוא היה... מה זאת אומרת? הוא אומר, אם אני אשאף לזה וזה ואני אקשה לי, יהיה לי רע. זה הקרעון, למה אין לך ביטחון עצמי? או שאם אני אשקיע יותר מדי כסף אנרגיה... אתה מפחד שיהיה לך רע. אתה אומר, אולי זה לא יצליח. זאת אומרת, שלא יצליח שהיית מספיק טיפש לחשוב שהכל אחד, במילה היית אדם הרבה יותר שאפתן. זאת אומרת, לא יצליח שתהיה באחדות, אתה תוכל להרשות לעצמך להיות שאפתן לכל דבר, כי אתה לא מפחד מהרע. אני הכי שאפתן מכמה סיבות. קודם כל תביני. קודם כל, אני מציב את האידיאל הגדול ביותר בעולם. נראה אותך גורם לעצמך להרגיש טוב בשלמות מוחלטת כרגע. בלי לעשות כלום. בלי לעשות כלום, בלי מאמץ, בלי להצטרך לשכנע את עצמך שהכל טוב, ושיהיה לך כל כך טוב, עד כדי כך שהרצון שלך להרגיש טוב ייעלם. זה כמו תודעה של ילד. לא, ילד גם רוצה להרגיש טוב. גם ילד אכפת לו מה קורה איתו. זה כמו תודעה של אישות שלא קיימת.
אוקיי, זה נראה לך ריאלי? את לא שאפתנית מספיק. כי מה? לא, כי אני שאפתן, אני אומר נשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, צריך להשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. את אין אפשרות, מה, איך אני יכולה לחוות שאני לא קיימת? אני אומר לך, אז עכשיו בוא תהיה שאפתנית, נראה אותך משיגה את זה. קודם כל שתביני, עד רבה, אני בעד שאפתנות. מעולם לא היה דבר יותר שאפתן ממה שאני אומר. אני אומר, תבין את כל המציאות, יש משהו יותר שאפתני מזה. ותגיע עוד למוחלטות בזה, לא תבין איזה תיאוריה. שתבין את זה יותר טוב ממה שאתה יודע שאתה קיים. שתבין את המציאות, שיהיה לך כל כך ברור, המציאות הזאת, יותר טוב מאשר שברור לך שאתה קיים. אין שאפתני גדול מזה. ועכשיו אני אומר לך דבר נוסף, גם אחרי שתביני שהכל טוב והכל אחד, זה לא יעלים לך את הרצון לגמרי. את תמשיכי לשאוף, אבל אז תוכלי לשאוף דברים יותר גדולים, כי לא תפחדי שיהיה לך רע. כאילו, כי אני לא אפחד מכישלונות. כי אין דבר כזה כישלונות, זה כמו משחק. אין דבר כזה כישלונות. ואז את באמת תוכלי ליהנות מהחיים. אבל נחזור עוד פעם לעניין של הטוב והרע. העניין הוא שההנאה צריכה לבוא מהחיבור לטוב ולרע. מה זאת אומרת? לא מזה שאומרים אין טוב ורע. יש טוב ורע. אין בדבר כזה בן אדם שאומר אין טוב ורע. כמו נגיד, אמרת, אם נגיד מישהו הלך לך לאיבוד כסף, אתה לא יכול להגיד זה טוב, כי אם תגיד זה טוב, אתה לא תשמור יותר על הכסף. כאילו, אם באמת היית חווה שזה טוב, לא היית יותר שומר על הכסף. לא רק ש... תראה, אם נגיד בן אדם הולך לו לאיבוד כסף, אז אומרים, טוב, זה טוב, זה טוב, אל תדאג, זה טוב. עכשיו, מה המהות כאשר בן אדם הולך לו כסף לאיבוד ואומרים לו זה טוב? מה המהות של הדבר? בעצם אומרים לו, תקשיב, לכסף אין משמעות. נכון? אבל אם באמת היית חווה של הכסף המשמעות, לא היית יותר מנסה להשיג אותו. זאת אומרת, אתה לא באמת יכול לחוות שזה טוב. כי אם אתה חווה שזה טוב בשלמות, שאיבדת את הכסף, ממילא כבר אתה יותר לא תשמור על הכסף, כאילו אין לו שום משמעות ביניך. עכשיו, צריך להגיד זה טוב וזה רע. כאילו, צריך. כי אם אתה תגיד שהכל טוב מוחלט, אתה לא תעשה שום פעולה, אתה לא תבצע שום, אתה לא תעשה כלום, כאילו. אלא מה? שאתה צריך להבין שהטוב והרע הם אחד. אבל זה משהו אחר. האחדות היא לא טוב ולא רע. עכשיו, שאני אמרתי לך, אמרתי לך, ככל שאתה מבין יותר את המציאות, אתה יודע יותר טוב מה יהיה, עד שאתה תגיע לנקודה שאתה תמיד תדע שטוב. מה זאת אומרת, אתה תמיד תדע שיהיה טוב? אני, לדוגמה, תמיד יודע שיהיה טוב. מה זאת אומרת? מה הכוונה, איך אתה יודע שיהיה טוב? אולי עכשיו פתאום מפול אליך התקרה. שיהיה טוב והרע הם אחד. כי מבחינתי, גם מה שנקרא רע, זה לא שאני אומר שזה טוב שיפול התקרה. אם יפול התקרה זה רע. אבל מבחינתי גם הרע הזה הוא טוב, למה? כי אני מסתכל על זה מהמקום של לפני הטוב והרע. זה לא שאני אומר הרע הוא טוב. אני מסתכל מהמקום של לפני הטוב והרע, מהמקום של לפני ההגדרה. אז במקום הזה אין, אתה יכול לקרוא לזה ציפור. במקום הזה נכון, אין שום הגדרה, אין הגדרה, אין שום הגדרה לשום דבר. בלפני הטוב והרע אין הגדרת אני. אין הגדרת ישויות, אין הגדרת מחשבות, אין הגדרת רצונות, אין הגדרת כלום. עכשיו, ברגע שבן אדם מחפש את האמת, מה קורה? כשאני אומר לבן אדם תחפש את האמת, תבדוק האם המציאות טובה או רעה, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה שאין הבדל בין טוב לרע, זה הרעיון. כשאני אומר לו תבדוק האם יש סיבה לכך שהמציאות קיימת, בסופו של דבר הוא יבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, מה שדיברתי לך בהתחלה. תאהוב את מה שיש. קודם כל כהנחת עבודה, תמיד כשאתה שואל האם זה לא כמו משהו, אז זה לא כמו משהו. לא רק שזה לא כמו משהו, אם אתה רוצה, אני אחדד לך, זה ההפך מלאהוב את מה שיש. אני אומר לשנוא את מה שיש. לא, לא, כי עיקרון, שתמיד שאם אתה אומר, רגע, אולי הוא התכוון למשהו, צא מנקודה אחת שהתכוונתי להפך. מה שאתה חושב, אז הוא התכוון להפך, לא, צא מנקודה אחת שהתכוונתי להפך. התכוונתי, אני מתכוון למקום שאין בו הגדרה, למקום שבו אתה אין אצלך, שאתה יכול לאהוב את מה שיש ויכול לשנוא את מה שיש. זה הרעיון. בעצם אתה אומר, את חפשו אהבה מחוץ לעצמך, נכון? לא, חפשי אהבה מחוץ לעצמך. אני לא אומר מה לעשות. זה מה שכולם עושים. לא, השאלה מה את מרגישה. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה. כולם חפשים אהבה מחוץ לעצמם. לא כולם. הרוב. הכלב מחפש אהבה מחוץ לעצמך. בטח, אתה יכול להשאיר אותו לבד בבית ולא להשתגע? הוא מחפש? קודם כל לא. זאת אהבה של הבעלים שלו? לא, תתפלי, תתפלי, תתפלי. תני לו אוכל לשתות ולישון, הוא לא יודע מי, לא, תתפלי. אז את לא, אז את לא. זה לא נכון, זה לא מדע מדויק, זה לא נכון. אני מבינה את התחושה שאת מקבלת מהחברה.
זה נכון ולא נכון, זה גם עניין של הרגל, זה גם עניין של שיעמום. את יכולה להגיד שכשהוא מחפש משחק, זה גם הוא מחפש אהבה מחוץ לעצמו. אז אולי גם אנחנו מחפשים את השיעמום. אוקיי, תסתכלי, הרעיון הוא פשוט. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה, תבין שזה אחד. מה לא משנה? הכל לא משנה. כל פעם שאני מנת, אני אדלך שזה כולל גם את הכל. אז זה פשוט אנחנו מדברים עכשיו על אהבה או משהו אחר. לא משנה. כל ההרצאה הזאת לא משנה. שום דבר לא משנה. עכשיו, אחרי שהבנת שזה לא משנה, עכשיו תעשי מה שבא לך. תביני, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי עולה לגג הקרוב וקופץ. זה לא היה עוזר לי, כן? כי אז היה משנה לי משהו אחר. את יודעת, התודעה היה משנה משהו אחר, אבל בעיקרון, בקונספט, נגיד את זה אחרת. אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי סובל. כי זה מאוד קשה, לחיות שמשהו משנה, זה מאוד קשה, כאילו. אז אתה אפאתי בצורה מסוימת, כן. אבל גם ההפך, אני מאוד אכפתי, תראי כמה אני עושה, כי אתה יודע, אני אפשר להגיד שלא אכפתי, אפשר להגיד שאני עושה הרבה דברים. אז מה שאתה עושה? זה גם וגם, זה בן אדם שמשחק משחק. אדם שמשחק משחק ונהנה מהמשחק, האם הוא אפאתי? הוא לא אפאתי, הוא גם יודע, הוא גם מבין שזה רק משחק, ומצד שני הוא גם מאוד רוצה לנצח. זה גם וגם. אוקיי, אז מה זה לנצח? אתה רוצה להעביר איזה מסר לאנשים? לא, מה זה לנצח? מה זאת אומרת לנצח? לא, לא, התכוונתי... אני הצבתי לעצמי את הדבר השאפתני ביותר בעולם. אם אמרתי לך ששיא השאפתנות זה לבטל את הישות של עצמך, אז אני הצבתי את הפרויקט היותר גדול. לגרום לכולם לבטל את הישות של עצמם. זה היה פרויקט הרבה יותר גדול. כן, כאילו זה פרויקט הרבה יותר, כאילו אני לא, עוד לא הצלחתי לחשוב על פרויקט יותר גדול מזה. כאילו לקחת את הדבר היחיד שהוא בלתי אפשרי ולגרום לכולם לעשות אותו. זה הרבה יותר שאפתני. אבל לא משנה, אבל בעיקרון הנושא פשוט. העניין של לנצח במשחק זה לאו דווקא לנצח, זה לא לנצח מישהו. ויותר טוב שגם לא לנצח, כי אם לנצח לא יהיה מי לשחק, יהיה משעמם. אם תמיד תנצח, אז לא מעניין כבר המשחק גם כן. אם אתה תמיד מנצח, זה כבר לא מעניין. כאילו, אתה מחליף משחק, זה כבר קל לך מדי. לכן יש דבר טוב בכך שאתה לא מנצח. מה שבעצם אמרתי לגבי העניין של הרצונות. הכוונה היא, קודם כל תבין שזה אחד, ואחר כך תגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. כי אם לא, אתה תסבול. זה הרעיון. קודם כל תבין שזה אחד, ואחרי שתבין שזה אחד, עכשיו תרצה את מה שבא לך. כן, נגיד אהבה בזוגיות, בואי נדבר על זוגיות, בסדר? דוגמה נגיד זוגיות. אתה אומר שאני צריכה כאילו להיות במצב שאם יהיה לי או לא יהיה לי, זה אחד. את לא צריכה, אני מציע לך, את לא חייבת. מציע לך, כדאי לך. אני מציע שזה לא ישנה, נכון? דרך אגב, מה את רוצה את זה? כל אחד רוצה את זה. כל אחד רוצה להגיע למצב שזה לא ישנה לו. כל אחד רוצה להגיע, זה לא אתה אומר, גם את אומרת, אם יש לך מה את חולמת, אני חולמת שלי טוב, בלי תלות בשום דבר חיצוני. כאילו כולם מפנטזים על זה, זה לא... אני רק אומר שזה אפשרי, כאילו, כי כולם בטוחים שזה לא אפשרי. למה, איך אני יודע שכולם בטוחים שזה לא אפשרי? כי הם מחפשים כל מה לשנות את המציאות. אם אנשים היו חושבים שתיאורטית אפשרי שהם ירגישו טוב בלי תלות בשום דבר חיצוני, אז הם לא היו כל כך מתאמצים לשנות את המציאות, כאילו, היו הולכים ומנסים לשנות בתוכה משהו. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שהאנשים מיואשים בחלקי, כי מיואשים בשלמות זה תמיד טוב. מיואשים חלקי. מה זאת אומרת מיואשים חלקי? כי אם בן אדם היה מיואש בשלמות, הוא לא היה רוצה, ואם הוא לא רוצה, לא טוב. זאת אומרת מיואשים חלקי. בן אדם, מצד אחד הוא מאוד רוצה שיהיה לו טוב בלי להיות תלוי בשום דבר. העניין הוא... שעצם זה שאת קיימת, זה הסיבה שאת סובלת. את רוצה לדעת למה רע לך? כי את קיימת. לא בגלל מה שקרה לך. רק דבר אחד לעשות נגד. לא, בגלל שאת... ש? יש רק דבר אחד לעשות נגד הקיום שלי. לא, את לא יכולה לעשות שום דבר נגד הקיום. נגד, לא אמרתי נגד זה שיש לך חולצה. הגוף שלך זה חולצה. לא אמרתי שיש משהו רע בחולצה. אמרתי בזה שאת קיימת, בזה שהתודעה שלך קיימת. את התודעה את לא יכולה לחסל. את לא יכולה לגרום לעני שלך לא לדעת שהוא קיים. עכשיו, למה עצם קיומו של האני הוא זה שיוצר את הרע? כי עצם זה שיש אני ולא אני, זה כבר יוצר לך נפרדות, אתה כבר לא חווה שלמות. מה זה רע? רע זה חוסר שלמות. כשאתה אומר את המילה אני, זה עצמו, אתה חווה חוסר שלמות. כי אם אני ולא אני, יש כבר חוסר שלמות. לא צריך שיהיה לך רע בגלל שאין לך כסף, או שאתה חולה, או שאתה... עצם זה שאתה קיים, זה סיבה מספיק טובה לסבול. למה? כי אתה קיים, אז אתה נפרד מהמציאות, אז רע לך.
אם אתה אומר אני ומציאות, אז זה שניים. יש גם אני וגם מציאות, אז אתה לא חושב. יש מונח אחר שיכול לעזור לנו לא לחשוב על מציאות בתור אני? יש מונח אחר שיכול לגרום לך לא לחשוב בתור אני, האמת. מה זאת אומרת האמת? אם אתה חפשי את האמת ואתה שואלי את עצמך, מה זה המילה אני? מה זה אני? תשאלי את עצמך את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר כשאת תגיד את המילה אני, את לא תחשבי שהיא נפרדת מהמציאות, את תחווי אותה יחד עם המציאות כישות אחת. משל למה הדבר דומה? נניח נגיד ניקח את האצבע הזאת, האצבע הזאת נגיד שיש לו תודעה עצמית, והאצבע הזאת אומרת אני ואני ואני, ואז פתאום נכנסת לאצבע למחשבה רגע מי אני? נגיד שהאצבע באה למחשבה מי אני, אז היא מתחילה לחשוב, ואז היא פתאום מגלה שהיא זה בכלל יד. אז כשהיא אומרת אני, למה היא מתכוונת ליד? ואז, אוקיי, ואז האצבע כשהיא אומרת אני, היא מתכוונת ליד. אוקיי, ואז היא חושבת וחושבת וחושבת, ומה זה היד? האצבע שאומרת אני מתכוונת ליד, והיא אומרת, טוב, ומה זה אני היד? ואז היא חושבת וחושבת, אומרת, אוקיי, הגוף, נגיד. ואז אומר אני, ואז היא מתחבר לתודעה של האדם. ואז אומר אני, ואז מתחבר למציאות. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן אדם כשהוא אומר אני, בדרך כלל בשלב הכי בסיסי הוא מתכוון לגוף שלו, אומר אני ולא אני, על הגוף. אחר כך הוא שואל רגע, מה זה אני? אני זה התודעה שלי. ואז אחר כך כשהוא שואל מה זה אני, אז הוא אומר אני זה המציאות, נגיד. ואז אחר כך כשהוא אומר מה זה אני, אז הוא מבין שאני זה הכוח שמניע את המציאות. בסופו של דבר האדם אמור להגיע לחוויה, שכשהוא יגיד את המילה אני הוא יתכוון לאלוהים. זאת אומרת שלא יהיה אצלו הבדל בין הכוח שמניע את המציאות אליו. כי אתה כל כך מבטל את הישות העצמית שלך, עד כדי כך שכאשר אתה אומר אני, זה בעצם אלוהים אומר אני, זה לא אתה, מי זה אתה? זה אלוהים אומר אני. מצד שני זה נשמע כאילו אני זה אלוהים. אבל את זה אלוהים. סתם, אני אגלה לך סוד, את זה לא אלוהים, אלוהים זה את. זה אותו דבר. להגיד שאת זה לא הוא, זה את, זה אותו דבר. אתה אומר כאילו אלוהים מתבטא דרכי? ברמה הנמוכה הוא מתבטא דרכך, ברמה הגבוהה יותר, את והוא אחד. ברמה הכי נמוכה יש הוא ויש את, אין קשר ביניכם. יש לך בחירה והוא עושה את שלו ואת עושה את שלך. ברמה קצת יותר גבוהה הוא עושה דרכך. ברמה יותר גבוהה אין את והוא. ברמה יותר גבוהה יש את והוא אבל הכל אחד. הרמה הכי גבוהה זה שאתה מפרק את הכל וזה די נשאר כמו בהתחלה. שאתה... עכשיו, ברמה של הנפרדות, שאתה רואה ברמה הנמוכה, בעצם כן, יש בחירה. עכשיו, נעזור את מה שזה, מהמקום שלי, מהשאלה, באחדות, איך שלא הפכתי את זה, יש סיבה, אין סיבה, אין סיבה, ויש סיבה, זה אותו דבר כמו שאמרת. בעצם ההבנה הזאת היא הבחירה, שבעצם אין בחירה, איך שלא הופכים את זה, מי שיכול פנימה וזה. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, יש בחירה, אין בחירה, זה אותו הדבר, זה לא משנה. אז ברמה הזאת של הבנה שאין בחירה לבן אדם כמישהי שנפרדת כביכול, מה? אז מה? אוקיי. מה השאלה? את שואלת מה הלאה, כאילו איך מתקדמים? כאילו, בסדר, אז אין לי בחירה, הבנתי שאין לי בחירה, האם בנפרדות, מה זה כן הבחירה הזאת שיש לי, שאני מבינה שהיא גם כן לא בחירה שלי. את שואלת מה הלאה, כאילו איך מתקדמים? כאילו, בסדר, אז אין לי בחירה, הבנתי שאין לי בחירה, האם בנפרדות, מה זה כן הבחירה הזאת שיש לי, שאני מבינה שהיא גם כן לא בחירה שלי בסופו של דבר, אז מה... קודם כל, כולם מסכימים מה שהיא אמרה? זהו, השאלה אם זה נכון שבלון נפרדות הנפחה. אם את זה אלוהים, אז אולי כן. נכון? אז אני בוחרת את הכל. אם אני זה אלוהים, אז אני בוחרת את כל מה שקורה בעצם. אז אין לי נבל. אז אין לי מה לשם זה לקרות. זה פשוט קורה. אני מתכוון. בואו, אני אסביר לכם מה שהיא אמרה. היא אמרה שיש מי היחיד שבוחר בעולם. למי אפשר לתת קרדיט שהוא בוחר לאלוהים? עכשיו אני אסביר לכם למה לאלוהים אין בחירה. בן אדם חושב שהוא מסכן שאין לו בחירה, אלוהים יותר מסכן, והוא בכלל אין לו בחירה.
כאילו, הוא עוד יותר גרוע. זאת אומרת, למה? אני עוד לפעמים יכול לצאת לחופש. אוקיי, אלוהים עושה בשבילי דברים. אלוהים לא יכול לצאת לחופש, הוא כל הזמן עושה הכל. לא, הוא כל הזמן עושה הכל. מי מזריח לך את השמש הבוקר? אבל מי אחראי לכאוס הזה? נראה לי, לא יודע, נראה שהוא בטעיות. נראה שהוא בטעיתי. לא, יכול להיות שהוא גם וגם. אבל בעיקרון, אבל בעיקרון הוא אחראי למחדל, אוקיי? אבל מה שאני בא להגיד כביכול, הבן אדם אומר, אנשים חושבים כאילו שאלוהים הוא חופשי. ואני לא חופשי, כאילו האדם מוגבל ואלוהים הוא חופשי. אלוהים כאילו מחליט לך מה לעשות, זאת אומרת, אלוהים הוא בעל הכוח, אבל זה הפוך. למה? כי אלוהים היה מת לצאת לחופש, אבל הוא לא יכול לצורך העניין, כי הוא עושה את הכל כל הזמן, כאילו הוא עובד הרבה יותר קשה, כאילו. הוא לא יכול להגיד, טוב, בוא ניקח חופש. תגיד, אלוהים עובד בשבת? זאת, את מאמינה את התשובה, נכון? כי התשובה ברורה. השאלה היא לא אם הוא עובד בשבת, השאלה היא אם הוא עובד ביום ראשון. זאת השאלה. עכשיו, אני אסביר לך למה. כי מצידו, גם ביום ראשון הוא לא עובד. כי מהצד שלו, מהשורש, עוד פעם, אפשר להגיד שהוא עובד ביום ראשון ובשבת באותו מידה, ואפשר להגיד שאצלו הוא כל השבוע לא עובד. מה זאת אומרת? כי מהצד שלו, אין הבדל בין יש לאין. אין אצלו, הוא לא עושה את זה עם אמץ. יש משהו יפהפה, יש דמות, יש טום וג'רי. המנחה של The Tom and Jerry Show קוראים לו דרופי. יש דרופי, דרופי זה המנחה. כאילו זה כלב מצויר, ואז איך הוא עושה את טום וג'רי? הוא לפעמים כאילו פותח את זה. אז הוא, באחד מהסצנות הוא מצייר משהו, והוא צובע אותו, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו אני אראה לכם את הסצנה של טום וג'רי. ואז הוא זורק שם איזה משפט שהוא אומר, אתם חושבים שזה היה כל כך קל כאילו לעשות את הסצנה הזאת? אז הוא אומר, זה הרבה יותר קל מה שנדמה לכם. כאילו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאלוהים הוא הישות שעושה את הכל ב-0% מאמץ. לא ב-0.001, אלא ב-0% מאמץ מוחלט. למה? כי בקלות. מצידו... אז זה אומר בקלות. לא, לא בקלות. 0% מאמץ זה קלות. לא, קלות זה עדיין ביחס לקושי. מי לא מתאמץ בכלל? מי שלא עושה. כלום. נכון? זה דבר שאלוהים לא עושה? מבחינתו הוא לא עושה כלום. כי מבחינתו אין הבדל בין יש לאין. מבחינתו כל הזמן והמקום וכל האירועים האלה, כל התרחשויות שלנו, מבחינתו זה בכלל לא מתרחש. אבל הוא מבחינתו לא עובד כל השבוע, כי מבחינתו זה לא מתרחש בכלל. כלום, השאלה מה האמת? האם באמת זה מתרחש או לא מתרחש? השאלה גם, השאלה נגיד איך הוא חווה את... מה זאת אומרת הוא? מה זה גם הוא? הוא זה לא מישהו, כן? השאלה היא זה מה האמת? האם המציאות הזאת, משהו גורם לה לקרות, כן או לא? בוא נחבר לך את זה לעניין של, של הבחירה. אוקיי, בוא נחבר את זה לעניין של הבחירה. הנושא הוא פשוט. האם יש בחירה? האם יש בחירה? אז בוא נניח שלבן אדם אין בחירה, וכבר נשאל האם לאלוהים יש בחירה. בוא נשאל על הראשון בשרשרת. האם לאלוהים יש בחירה, כן או לא? ובוא נניח שיש לו בחירה. תמיד שאני רוצה להוכיח שאין, אני מתחיל מההפך. בוא נלך על הצד שיש. בסדר? אוקיי, אז נגיד שיש לו בחירה. מה זאת אומרת בחירה? שהוא רוצה לעשות את זה ולא את זה. עכשיו, אחד המיתוסים אומר שאלוהים הוא כל יכול. איך אתה יודע שאלוהים הוא כל יכול? אומרים, תראה מה הוא עשה דבר כל כך גדול, כנראה שהוא יכול לעשות הכל. כל יכול? אוקיי. אז אנחנו נשאל, אוקיי, למה הוא עשה את מה שהוא עשה? האם הוא יכל לעשות אחרת? האם אלוהים יכל לעשות אחרת ממה שהוא עושה? מה את חושבת? תני דוגמה לדבר, דוגמה נגיד אלוהים ברא את העולם, הוא יכל לא לברוא את העולם. כן, הגיוני, יכל לא לברוא את העולם. אז למה הוא ברא את העולם? יכל לא לברוא, אז למה הוא ברא? זה מה שהוא רוצה. יפה, אוקיי, הוא יכל, יפה, כי זה מה שהוא רוצה. עכשיו, הוא היה מוכרח לעשות את מה שהוא רוצה? תחשבי, יש שתי אפשרויות, את יודעת, אין הרבה אפשרויות, יש רק שתיים. לא צריכה, אין לך פה איזה 1,000 אפשרויות. או שהוא יכל, או שהוא לא יכל, נכון? לעשות את מה שהוא רוצה? כן. יפה, לא, בוא נניח שכן, בוא נלך על הצד שכן. כן, הוא יכל לבחור לעשות נגד רצונו. נכון? והוא בחר, הוא אמר, אני רוצה, אני יכול לעשות נגד רצוני, אבל אני אבחר לעשות את מה שאני רוצה, נכון? אוקיי, אז למה הוא ברא את העולם? כי הוא רצה, אבל רצה זה לא סיבה. אמרנו שהסיבה, אמרנו שהרצון לא מכריח אותו, שהוא יכול לעשות נגד רצונו. למה הוא ברא את העולם? מאיזה סיבה? כי הוא רצה, אבל זה לא סיבה. אמרנו שהוא יכול לעשות נגד רצונו. למה הוא בחר לעשות את מה שהוא רוצה? כי הוא בחר. למה אבל? נניח שהוא בחר, למה הוא רצה, למה הוא בחר? זאת אומרת שהוא בחר, הוא אמר אני בוחר, למה? מה זה נקרא לבחור?
מה זה נקרא לבחור? לבחור פירושו שאתה יכול לעשות ככה ויכול לעשות ככה, ואז אתה אומר, טוב, אני רוצה את זה, נכון? אם נגיד עכשיו מישהו יתפוס לך את היד והוזיז אותה, זה נקרא שאת בחרת? כי אולצת, נכון? עכשיו, אבל אם את אומרת אני יכולה כן או לא, אבל את מוזיזה, זה נקרא שבחרת, נכון? עכשיו, אלוהים ברא, שאלו שואלים, למה הוא ברא? כי הוא רצה נגיד, אוקיי. עכשיו, האם הוא יכל לעשות נגד רצונו? הוא יכל, נגיד ניתן לו את הקרדיט שהוא יכול לעשות נגד רצונו, אוקיי, אז למה בכל זאת הוא ברא? אם הוא יכול לעשות, אם הוא יכול לעשות נגד רצונו, אז למה הוא, בסדר, השאלה מה זה אומר? למה בכל זאת הוא ברא? בסופו של דבר, תתני את התשובה, נו בואי נתקדם. תן את התשובה. למה? לא, רגע, בואי נשאל שאלה, האם הוא בחר לברוא את המציאות? לא במובן שאנחנו מבינים בחילה. למה? כי לא, בוא תנסה לייצג את הצד של הכן, קודם כל. בוא תנסה להביא את הצד של הכן. למה הוא כן בחר? כן, תנסה להגיד שהוא כן בחר. תנסה להצדיק את זה שאולי הוא כן בחר. בחר כי הוא רוצה, נו. כן, אבל למה? אבל למה? אבל למה הוא בחר לעשות את מה שהוא רוצה? הוא יכל לבחור גם לעשות אחרת. ככה, כאילו, כי זה, כי האם הרצון, ומי ברא לו את הרצון? בוא נניח, יודעים מה? הוא עשה כי הוא רצה. ומי ברא את הרצון שלו? הוא? או שמישהו אחר ברא את הרצון שלו? מי ברא את הרצון שלו? הוא. לא, בוא נניח, אם אנחנו, ומי ברא את הרצון שלו? הוא? ולמה הוא ברא את הרצון שלו? אתה לא יכול להגיד כי הוא רצה, אבל עוד לא לו רצון, נכון? אז או שהוא ברא בלי שהוא רצה, כי אם עוד לא לו רצון, אוקיי, הוא ברא כי הוא רצה, למה עכשיו הוא, למה הוא עכשיו אני מדבר? כי הוא רוצה שאני אדבר, בסדר? עכשיו נשאל, האם הוא, עכשיו מי יצר את הרצון שלו? עכשיו, לא יכול להיות שהוא יצר, כאילו אם יצר את הרצון של עצמו, בעצם יצר את הרצון שלו בלי לרצות, כי עוד לא לו רצון. כאילו, עכשיו, אז או שמישהו אחר הכריח אותו ואז אין לו בחירה, או ש, כאילו, להגיד שהוא בחר, איך הוא בחר? מתי הוא בחר? כאילו, כדי לבחור אתה צריך שיהיה לך יכולת וטוב ורע ו... אין איזה משמעות באיזשהו מקום השאלה הזאת? מה זאת אומרת? מה שאני אומרת, ההבנה הזאת תישאר בחירה, כי גם אם הוא רצה, או גם אם מישהו הכריח אותו, מה עכשיו אני... אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה. אני עכשיו... העניין פשוט, העניין פשוט. נגיע, אני אתן דוגמה. נגיד שקורה לך עכשיו תאונת דרכים. נגיד לדוגמה שעכשיו הייתה שואה. עכשיו, למה הייתה שואה? מה הסיבה שהייתה שואה? עכשיו, אם היית מבין שכל התהליכים כולם, הכוח שמניע את כל התהליכים זה אין בחירה, אז לא היית שואל למה זה קרה, כי אין בחירה, אפילו זה שאתה קיים זה אין לזה סיבה, אז אתה רוצה שיש סיבה למה אתה קיים ככה ולא אחרת? כי השאלה, אני מאוד פשוט, בואי תסתכלי, למה רע לבן אדם? כי הוא מחפש סיבה. לדוגמה, בן אדם נגיד נפצע, שואל, אבל למה נפצעתי, למה זה קרה לי, נכון? הוא אומר, יכולתי לעשות ככה, לא הייתי נפצע, יכולתי להיזהר. הוא מחפש למה זה קרה, בן אדם רע לו רק כי הוא מחפש את הסיבה של הדבר. כי אם יגידו לך, אתה יודע למה זה קרה? כי זה אמור להוביל אותך לאיזה מקום, כי מה שאמרת קודם זה יגלה... אז אני מבין. אבל אם, נכון? זאת אומרת, למה... עדיין לא מנחם, אבל... אתה קצת מנחם, טיפה. לא פשוט, למה זה לא מנחם? כי אתה אומר, כן, אבל למה זה קרה? הרי יכול לקרות לי טוב בלי שאני אדפק לפניך, נכון? יפה, אני יודע. דיינו, אתה לא באמת מבין את הסיבה. עכשיו, אם היית מבין, זאת אומרת, שלמה רע לך? למה גם כשאומרים לך, אתה יודע למה קרה לך רע? כי זה לטובה, אתה אומר, אבל זה לא באמת מנחם, מה, אם כל כך אוהבים אותי, היו עושים לי טוב, בלי לדפוק אותי לפי כן, זה כמו מישהו שיתעלל במישהו אחר, למה אתה מתעלל בו כדי לעשות לו טוב, כדי שהוא יעריך את הטוב שאני נותן לו, מה, אתה נורמלי כאילו? אז זה לא מנחם, כאילו זה לא מנחם, כי אתה עדיין אומר, אבל מה הסיבה שאתה צריך להתעלל בו לפני כן, אתה לא יכול אפשר לעשות לו טוב, זאת אומרת שהרע נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. אז זה לא מנחם, כאילו זה לא מנחם, כי אתה עדיין אומר, אבל מה הסיבה שאתה צריך להתעלל בו לפני כן, אתה לא יכול אפשר לעשות לו טוב. זאת אומרת שהרע נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. עכשיו, לא יצויה, עכשיו בוא נתרכז. הרע לא נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. הרע נובע מכך שאתה רוצה להבין מה הסיבה. נראית, נגיד שקורה לך משהו רע ואתה סובל, בגלל שאתה לא מבין מה הסיבה. חוסר הידיעה. חוסר ההבנה מה הסיבה של הדבר. אבל מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה לא שאתה לא מבין מה הסיבה.
מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה שאתה רוצה להבין מה הסיבה שאתה מחפש. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית מחפש את הסיבה, אז מה אכפת לך אם יש סיבה או אין סיבה? הרע לא נובע מכך שיש סיבה או אין סיבה, הרע נובע מכך שאתה רוצה ואתה לא מוצא את הסיבה. אוקיי, ואם קורה לך משהו רע, ואולי יש אנשים שמצפים לא לחפש את הסיבה. נגיד כל דבר שהוא את הסיבה שלו, העולם יש לו איזה סדר, קרה. עדיין הם סובלים. באותו מאורע. השאלה היא מה זה נקרא סובלים. קודם כל מדובר על חוויה. סבל זה חוויה. בן אדם שנפצע, נגיד שהוא אומר לא משנה, כואב למה? כואב לו. זה קרה, אבל כואב, ולא יודעת. השאלה אם הוא סובל מזה. השאלה מה הוא חווה. עכשיו רגע, אני רוצה לסיים את הרעיון. הרעיון הוא פשוט. אם אתה, מה אמרתי? צריך להבין את המציאות כדבר אחד. אם בן אדם יתעמק לנסות להבין את המציאות ויגלה, עוד פעם, לא בהכרח שזה נכון, אלא מדבר על הקו חשיבה. אם בן אדם יגלה ש האירוע הראשון כולו הוא ללא סיבה, ממילא זה אומר שהוא יפסיק לחפש סיבת, את סיבת האירועים, ואם הוא יפסיק לחפש את סיבת האירועים לא יהיה לו רע. אם כל התהליך כולו הרע נובע לא יהיה לך רע, כי הרע נובע מהתשוקה שלך להפוך את זה לטוב, מזה שאת אומרת אני רוצה שזה יהיה טוב. אם היו אומרים לך, תקשיבי, תביני משהו בסיסי, אם היו אומרים לך כל מה שקורה פה קורה ללא סיבה, עוד פעם, לא שזה נכון, אני אומר על העיקרון, אם לך כל מה שקורה קורה ללא סיבה, אם באמת היית חובה את זה שאין לאף אחד שום בחירה על שום דבר, זה היה מעביר אותך למצב תודעתי אחר. אם היו אומרים לך שגם אלוהים לא יכול לעזור לך, לא רק שהוא לא יכול לעזור לך, הוא גם לא יכול לעזור לעצמו, הוא גם לא יכול לעשות אחרת מה שהוא עושה, הוא לא יכול לעשות כלום. אם היית מבינה את זה, זה היה מעלים לך את כל הרצונות. אם בן אדם היה מבין שאף אחד לא יכול לשנות שום דבר אף פעם, ואפילו אלוהים לא יכול לעשות שום דבר כי לא הוא מחליט, כי מישהו גם מחליט לו מה להחליט, כאילו כי מישהו מחליט לברוא את הרצון שלו. אוקיי, זה עדיין התוצאה יכולה להכאיב בלי קשר. להכאיב לכו, בסדר, תביני. זה לא, תסתכלי, את צודקת, זה יכאיב לו, אבל מדובר פה על משהו אחר. לא מדובר פה על טוב ורע, שמה שאנחנו קוראים לו טוב ורע. זה הנושא של הקודם. יש פה טוב אחר. טוב שהוא נובע מהחלת הטוב והרע. שהוא לפני הטוב והרע. יכאב לו, יהיה לו רע מזה שהוא חולה, הוא ילך לרופא, הוא יצטער על זה, אוקיי? אבל הוא יכיל גם את זה שרע לו. הוא לא ינסה להתנגד לזה, כי זה כמו לדוגמה, נגיד שהם מנסים, נגיד שאומרים לבן אדם, אל תתנגד שלא יכאב לך. כאילו, אל תתנגד. מה אני מתכוון? לדוגמה, כן, אל תתנגד. אל תתנגד, יהיה לך, התהליך יהיה יותר קל, אם לא תתנגד יהיה יותר קל. מה זאת אומרת? למה קשה לך? כי כבר בהתנגדות, אתה אומר, אני רוצה אחרת. הסבל נוצר מכך שאתה רוצה אחרת. רע לך, ואת אומר, אני רוצה אחרת. עכשיו, אם האדם היה מבין במוחלטות שאפילו אלוהים לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא עושה, ולא רק שהוא לא, אלו יכול, לא רק שהוא לא כל יכול, אלא הוא חסר כל יכול, אז הוא לא יכול לעשות כלום. אפילו כל מה שהוא עושה, משהו גורם לו לעשות את זה. אבל מה שאתה אומר, אתה מדבר על תודעה של אדם, ואני אומרת, גם בעלי חיים בלי תודעה, כן. יש להם תמיד יצר הישרדות, הם לא רוצים לסבול, אם יורים בהם, הם מנסים לקום, הם מנסים לברוח, הם מנסים לשקר. ויש משהו שאני מפספסת אותי לאורך כל הדרך. שמה? ואני לא מאשים אותך, כי זה אמור לעבוד ככה, ואם תביני מה אני מפספסת, אז תביני מה אני מתכוון. כי אין להם תודעה, אתה לא יכול להסביר להם. קודם כל, אם אין להם תודעה, אז אין שאלה. לא, בואי תסתכלי משהו אחר. את עדיין חושבת שאני בא לגרום לך לחשוב שהרע זה טוב. לא, זה לא מדויק. אני אומרת שאתה מדבר על איזושהי שיטה שאתה מנסה שינוי בתודעה שאמור להקל עלינו כבני אדם את החיים. לא אמור להקל עלייך כלום. ולהתנגד לגמרי. לא. לאירועים לא נעימים. לא. אותו דבר, את אמורה להתנגד לאירועים לא נעימים. אותו דבר, את לא אמורה לשנות שום דבר. כל מה שדעת עד היום נשאר נכון. כל מה שהבנת עד היום נשאר נכון, לא שינינו שום דבר. Okay. הוספתי משהו נוסף, שתסתכלי על הכל בפרספקטיבה נוספת. Okay. זה לא סותר את זה שאם יש אש, את צריכה לברוח, ואת צריכה להתנגד בכל כוחך לזה שאת רעבה ולאכול, את צריכה להתנגד בכל כוחך למשהו שמציק לך, את צריכה להתנגד לכאב, הכל נכון. אני רק אומר שיש פרספקטיבה נוספת, שתביני שגם שתכילי את הכל במקום אחר, במקום של שתיקה. כן, אבל לא, אבל קבלה זה לא אומר שאם קורה לך, נגיד שעכשיו, נגיד שאני אומר תקבל את הכל, עכשיו יהיה אש, אני אברח, אבל אם אתה בורח, למה אתה מקבל את הכל, למה אתה בורח מהאש? אתה לא מקבל. נכון, לא מקבל. אתה מקבל את זה, אתה בורח. אני מקבל את זה שרע לי מהאש, אני מקבל את זה שאני צריך לברוח. תאמיני לי, הרבה היה יותר טוב לא לרצות לברוח מהאש ולהסתרף וזהו, מאשר לברוח. כשאתה צריך לברוח מהאש, אתה חושב שוואלה, הצלחת להציל את עצמך,
הצלחת לסבול עוד קצת. אם היית מצליח לא לברוח מהאש, תאמין לי שלא לך בא מה לאכול מחר. מה שאני רוצה להגיד שהתנהגות הזאת יופיינת. הצלחת ליצור לעצמי בא מה לאכול מחר. וואלה, יש לי עכשיו עוד יום לחפש מה לאכול. כן, יצרת בעיה, אבל אני מקבל את זה. זה בעלי חיים שאתה רוצה. לכולם יש את אותו בעיה. כל ישות שקיימת יש לו את אותו בעיה. אוקיי. אבל אתה... בדיוק בדוגמה שלך של ההישרדות היומיומית. שבעל חיים שהיום דואג שיהיה לו אוכל והוא לא ימות, אז יהיה לו מחר עוד יום לחפש אותו. נכון. אבל ככה זה עובד פשוט. זאת תבין ש... תביני, זה סיירה, אבל תחיל לי גם אותו. זאת אומרת, תנסי להבין, תקבלי גם את זה. זה לא כאילו תגידי זה לא רע. לא, זה רע. זה באמת רע, מה לעשות? לא נשקר. לא לשקר, אוקיי? זה רע, אבל ככה זה. תחיל לי את זה. ואז איפה זה אמור להרגיע אותי? את הנקודה של הרצון לשנות? זה לא, עוד פעם, זה לא אמור לשנות בך כלום. זה משהו שהוא נמצא לפני הכל. זה, את עדיין תעבדי ואת עדיין תעשית הכל אותו דבר. אבל את תהני מהחיים בצורה אחרת. את לא תהני מהטוב ומה, את לא תהני מכך שטוב לך. כאילו, יש טוב ורע. את לא תהני מכך שטוב לך. את תהני מכך שהכל טוב לך. זאת אומרת, שגם אם שרע לך זה טוב. כאילו, תחשבי על משהו חדש. זאת אומרת, תחשבי שיש טוב ורע ויש משהו נוסף. יש משהו של דבקות, של שתיקה, של הרמוניה, משהו אחר בכלל, לא קשור לסיפור, לא קשור לעניין של הטוב והרע. אז שוב, אני אתקן של הדוגמה של בן אדם פצוע, שהוא מתחיל לחפש את הטוב, מה היית אומר לו? אומר לו, תבין... הוא שוכב במיטה רק כאב. בסדר גמור, תביני, הסבל שלו, זה לא בגלל שכואב לו, הסבל שלו זה בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו. יפה. ולמה הוא לא רוצה שיכאב לו? כי הוא חושב, אני אקצין לך את זה, כי הוא חושב שאם לא יכאב לו, יהיה לו יותר טוב. אבל אם הוא היה מצליח להבין שגם אם לא יכאב לו, יהיה לו באותו מידה, אז הוא היה מפסיק לרצות שלא יכאב לו. אז המילה היה לו טוב בשניהם. ואז אתה חושב שגם... למה אתה צוחק? יש דברים שלפעמים, שאני קולט את הקלות ואת המעבר הזה, זה פשוט... השחרור מצחיק, כאילו הוא לא מצחיק, זה הקלה כזאת של... זה... יש בזה הרבה הומור, הרבה שמחה בהבנה הזאת של... שאני לפעמים קולט לאיזה פינות מפשוט שאני יכול לצאת את עצמי. ממש, כאילו זה לא אומר שמחר אין להכניס את עצמי. ברור, זה מה שאני חוויתי, זה כאילו אתה חווה סוג של דרמה כזה ברור. כן, דברי. בדוגמה הזאת שנתת עכשיו, אתה חושב שזה גם משפיע על התחושות הפיזיות? של בן אדם פצוע? אם זה משפיע בתחושות הפיזיות, הבן אדם שפצוע, לא. תראי, בכל כן ולא. זאת אומרת, תביני. אני רוצה לראות אם הבנתי אותך. אתה אומר שהוא... שאם הוא לא היה מחפש שיפסיק לכאוב לו, אז היה לו יותר קל. בפועל, אני אחדד לך יותר מזה, הוא אמור להמשיך, הוא אמור להמשיך לחפש שיפסיק לכאוב לו, כי אחרת הוא לא ייקח תרופות. אני לא אמור לו, תקשיב, אל תרצה שלא יכאב לך. אוקיי, אז מה, לא ניקח יותר תרופות? לא, תמשיך לקחת תרופות, אבל אל תתנגד לכך שאתה לא רוצה שיכאב לך. זאת אומרת, יש מציאות שבה כואב לך, יש מציאות שבה אתה לא רוצה שיכאב. תראה, תעס על זה שאתה רוצה לצאת מהמצב הזה. יפה. כי אם אנחנו נלך, תראי, מה אמרנו? אמרנו, לא רע לו, למה רע לו? כי כואב לו, אוקיי. לא רע לו כי כואב לו, רע לו כי הוא לא רוצה שיכאב לו, נכון? עכשיו נלך עוד צעד אחורה. כי הוא כואב, למה זה קרה, למה כואב לו, למה הוא בבואה שכואב לו, כל הלמה הזה. כן, אבל תסתכלי, אם אנחנו נלך עוד צעד אחורה, אם אנחנו נלך עוד צעד אחד אחורה, רע לו לא בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו, אלא בגלל שהוא לא רוצה את הרצון לשנות את המציאות. בן אדם רוצה לשנות את המציאות ולכן רע לו. אבל לא רע לו בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות, רע לו בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות. בן אדם רוצה לשנות את המציאות ולכן רע לו. אבל לא רע לו בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות, רע לו בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות. בן אדם, לא רוצ... למה רע לבן אדם? כי הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את החוסר צביעות רצון שלו הממציאות. ב-
בשורה התחתונה הנושא הוא פשוט, צריך לנסות להסתכל על הדברים מנקודת ההתחלה. עכשיו אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול לגבי אלוהים, מצד אחד כן יש לו בחירה, כי היחיד שאפשר להגיד שבוחר זה הוא, כאילו כי הוא זה שבעצם מניע את הכל, זאת אומרת היחיד שבוחר זה הוא. אבל אף על פי כן, מפרספקטיבה מסוימת אפשר להגיד שהוא לא בוחר, זאת אומרת אם מישהו בוחר זה הוא, כי בסופו של דבר הוא עושה את זה, הכוח הראשון, הסיבה הראשונה היא זה שעושה את זה, אבל אף על פי כן בפרספקטיבה מסוימת הוא לא בוחר כלום. עכשיו, בכל מקרה, מה שאת שאלת, את שאלת אוקיי, לאיפה זה מוביל? והתשובה היא שזה מוביל לשינוי חוויה. זאת אומרת, ההבנות האלה מובילות לשינוי חוויה. ואיך זה מתחבר לנושא של אהבה? רוצה שנחבר לך את זה לנושא של אהבה? שמה ש... כן, אני יודעת שזה עליה. אה? על הבחירה כאילו אין שום. מה השאלה? לא, לא. לא, דילגנו מזמן כבר. אם מבינים שהכל אחד, אז אין שאלה. השאלה, נגיד שאת שואלת, אוקיי, אם נניח שבן אדם מבין שאין לו בחירה, אז הוא אומר, טוב, אם אין לי בחירה, אז מה אני צריך לעשות בבוקר? אם היית מבין שאין לך בחירה, לא היית שואל מה לעשות בבוקר. מי שואל אותך מה לעשות בבוקר? וכמו שהאבן תגיד, טוב, הבנתי שאני לא יכולה לזוז, אז לאיפה אני צריכה ללכת? איפה צריך ללכת? לא יכולה לזוז. כי אני אומר, טוב, בוא נניח שאוקיי, הגעתי למסקנה שאין לי בחירה, טוב, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? אז מה אתה צריך לעשות עכשיו? אמרו שאתה לא מחליט מה לעשות. מי אתה שתשאל, מאיפה בא לך השאלה מה אתה צריך לעשות? אתה לא מחליט מה לעשות, לא החלטת מה לעשות ולא תחליט מה לעשות. זאת אומרת, השאלה מה אני צריך לעשות עכשיו, זה בעצם נובע מכך שעוד לא הבנת שאתה לא מחליט מה לעשות עכשיו. ואם הבנת, אז נגמר השאלות. אם הבנת שאתה לא מחליט, אז מה השאלה? שאלה, בן אדם שואל שאלה כשהוא חושב שהוא מחליט, אז הוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות, ככה או ככה? אבל אתה לא מחליט. אתה לא יכול לחוות שאלה. בפועל אתה תשאל את עצמך מה לעשות. אבל אתה לא באמת חושב שאתה שואל, מה אתה שואל? מה הובן ומה לא הובן? כאילו מה להרחיב בעצם, או מה... אני עוד מנסה לחדד את הנקודה של לפני שתי דקות. של? סתם, הדוגמה של בן אדם פצוע, שהוא רוצה שלא יכאב לו, ואז הוא כאילו כועס על זה שהוא רוצה שלא יכאב לו. נכון. הוא סובל מזה. שזה התקדמות של שנות אור, הספר שלו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. כלומר, לא רוצה, לא רוצה, זה כאילו... לא רוצה שהוא לא רוצה, זה בעצם כועס על זה שהוא רוצה לשנות. נכון. אוקיי. שזה תפיני, זה דבר גדול מאוד להבין את זה בכלל, להבין שזה השורש שרע לו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות את הכאב, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. ואני אומר, תלך לנקודת ההתחלה. ואם תלך לנקודת ההתחלה, לדוגמה, למה הדברים קורים, או מה זה אני, מה זה לא אני, מה זה המציאות הזאת, אתה בסופו של דבר תחווה השתוות. אתה מבחינתך רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, זה אותו דבר. אין הבדל בין טוב לרע, זה אחד, זה לא משנה בכלל. רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, שניהם טובים או גרועים באותו מידה. תביני, כי עדיין הקושי של האנשים להבין את זה, כי הם עדיין מנסים להבין את זה במושגים של טוב ורע. רגע, אבל זה טוב או רע? כי הם עדיין מנסים להפוך את הרע לטוב. אבל לא מנסה להסביר לך שהרע זה טוב, הרע הוא רע. אין דבר כזה להגיד שהרע זה טוב. הרע הוא לא טוב. אם אתה באמת אומר שהוא טוב, אז בוא נרביץ לך, נבדוק אם באמת אתה חושב שהרע הוא טוב. הרע הוא לא טוב. בן אדם נגיד קורא לו משהו רע, ואז אומר לו, טוב, גם זה טוב. אם זה באמת טוב, אז למה אני צריך להיזהר מזה בפעם הבאה, אם זה באמת טוב? אם אתה באמת אומר שזה טוב, למה אתה אומר לי לא לעשות את זה עוד פעם? זה אבל טוב, נכון? למה לא לעשות את זה עוד פעם? הרע זה רע, הטוב זה טוב. מי מחליט מה זה טוב ומה זה רע? אתה, לפי הרצון, אם אתה רוצה זה טוב, אם אתה לא רוצה זה רע, זה כל הסיפור כולו. אבל תבין, תסתכל על הדברים במקום אחר. זאת אומרת, גם כאשר טוב לך כי אתה רוצה, וגם כאשר רע לך כי אתה לא רוצה, תכיל את שני הדברים האלה. תחווה את זה מבחוץ, תחווה את זה מהמקום של האלוהים שלא עושה שום דבר. רק, את הבנת? אני אענה בדוגמה, תגידי אם הבנתי. מתישהו כשנפרדתי מחבר, הייתי מאוד עצובה, כבר ממש לא עבודה. שבוע ראשון רק בא לי לבכות, ונורא באסתי לעצמי, שמה, מה, אני אפסיק לתפקד עכשיו, אני אשב לתפקד. ואז יום אחד אמרתי, אני אשב כל היום ולבכה.
מה אתה עשי לי? אמרתי לעצמי, זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשבת ולבכות, ואני לא רוצה להלקות את עצמי על זה שאני רוצה לשבת ולבכות. בדיוק. אז לזה התכוונת? בדיוק, אבל זה אמור לבוא לך באוטומט. זאת אומרת, לא היית צריכה להתאמץ להגיד, כי לא אמור לבוא לך באינסטינקט הטבעי. הלך לבכות, תבכי, כי לא צריכה לשכנע את עצמך שזה בסדר. אבל היה כמו הפצוע, את הכעס הזה של למה אני סובל ולמה לא... נכון, נכון, נכון. למה אני רוצה לא לסבול ולמה ולמה. אבל אני אגלה לך סוד, שאם באמת היית מכילה את עצמך כאשר את בוכה, אז ממילא גם לא היית בוכה. אם כל כך היית מקבלת את עצמך, גם למרות שאת לא בסדר, הרי מה היה? היה פה הלקאה עצמית, למה אני בוכה, למה אני לא בסדר שאני בוכה, למה אני לא מתמודדת? אז אמרת, לא, אני צריכה לקבל את עצמי. אבל אם היית אוהבת את עצמך מספיק, למרות שאת בוכה, ממילא לא היית בוכה. כי למה בכית? כי הרגש שלקחו לך משהו טוב מהחיים. היה לי כל כך טוב, איפה זה נעלם? אבל אם היית כל כך אוהבת את עצמך בכל מצב, אז ממילא לא היית בוכה שזה נעלם. לא היית חווה את הרע. כי זה כאילו לא משנה, אני מוגלית. כן. כאילו זה כמו נגיד לגבי חרדה. אם לא תהיה בחרדה, מכך שאתה בחרדה, אז ממילא לא תהיה בחרדה. עוד פעם, יש פה שני דברים. אם אתה בחרדה, בעיקרון אתה אמור להיות מרוצה מזה שאתה בחרדה. ואם תביא את עצמך למצב כל כך פנימי, שאתה מרוצה מכך גם שאתה בחרדה, שאפילו חרדה זה טוב לך, גם החרדה שלך תיעלם. כאילו, אפילו בחיצוניות אתה כבר לא תהיה בחרדה. אם אתה מסוגל, איך זה עובד חרדה? בן אדם בא עם חרדה. למה יש לך חרדה? כי אני מפחד שמשהו מסוים יקרה. אז מה הפתרון הכי קל? אז אומרים לו, טוב, אז תבין שגם אם זה יקרה זה טוב, נניח, בסדר? ואז לא תהיה בחרדה. אבל אם אנחנו נחדד את זה יותר, אתה צריך להבין שגם, ממה בן אדם עכשיו הולך לפסיכולוג, הוא אומר לפסיכולוג, דוקטור, אני בחרדה. פסיכולוג אומר לו, תעשה את זה ואת זה ותצא מהחרדה. למה בעצם הוא הכניס אותו לחרדה? למה כשנותנים לך פתרון נגד חרדה, בעצם מכניסים אותך לחרדה? כי אתה בחרדה, שלא תהיה בחרדה. כשאתה בא לפסיכולוג ואומר לו, אני בחרדה, הוא אומר לך, טוב, בוא אני אזור לך מהחרדה, בוא נוציא אותך. הוא בעצם אדם, הפסיכולוג הוא אדם חרדתי, הוא באמת חרד מכך שאתה בחרדה, הוא מנסה להציל אותך מכך שאתה בחרדה. לא נכון? לא חשבתי על זה. מה זה חרדה? חרדה, ברור שלא חשבת על זה, אחרת לא הולכים לפסיכולוג. תסתכלי. הפסיכולוג הוא חרדתי, זה חי. ברור, הפסיכולוג בחרדה מכך שאתה בחרדה, אז הוא אומר לך, לך תיקח כדורים. הוא בחרדה, אומר מה, הוא בחרדה מאוד דבר, הוא גם לא יודע מה להגיד לו. לא יודע מה להגיד לו, אז הוא אומר לו, טוב, לך תיקח כדורים. ואז בגלל שהוא מתבייש, שלא נעים לו שלא מה להגיד, הוא אומר, תדע לך שגם אין פתרון, רק כדורים יעזור לך. יש גם כאלה שאומרים, תקשיב, גם לא יעזור, כי הוא לא יודע מה להגיד, אז הוא מפחד, אז הוא אומר, טוב, אז רק כדורים עוזר, כי ככה זה ב-DNA או איזה בלב. אז אם הפסיכולוג לא היה חרדתי, מה הוא היה עובד? קודם כל הוא היה רגוע. אמרו לה, רגוע, לא לא, תסתכלי, השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. אבל תסתכלי, נגיד שבן אדם בא אליי ושואל מה לעשות עם חרדה. אז קודם כל, השיטות הקלאסיות לטפל בחרדה, זה פשוט תחשוב על משהו אחר ולא תהיה בחרדה. ומה אתה חרד? שיקרה ככה? טוב, תחשוב על משהו אחר. תאמין שזה... שקר את עצמך בשקר כלשהו. שקר, תשקר את עצמך איכשהו ותנסה לצאת מזה. אתה מפחד שיקרה לך משהו? טוב, תשקר שאתה לא מפחד ו... אוקיי, זה, אבל זה לא עובד, כי בפועל מה לעשות שהמחשבה הזאת כן קיימת? מחשבות תורדניות אתה לא יכול לברוח מהן, כי הן קיימות, מה אתה יכול לעשות? נגיד חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה, אומרים לך תסתכל על המלאה, אבל גם יש ריקה, מה אני יכול לעשות? אין מה לעשות. למרות שתביני, לא משנה איפה תברח, אתה לא יכול לברוח מעצמך. עצם זה שאתה קיים, זה סיבת הסבל. איך אתה יכול לברוח מזה? איפה תברח? אתה לא יכול לברוח מכך שאתה קיים. עכשיו, אז מה עושים בשלב הראשון? בשלב הראשון אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה רוצה לצאת מחרדה, אוקיי, מה אתה מפחד? אתה מפחד שלא יקרה ככה וככה? המחשבה תורדנית, אתה יש לך מחשבה תורדנית שלא יקרה ככה וככה? תנסה להבין את המציאות בצורה כזאת, שגם אם זה יקרה לך זה טוב. ואם אתה תגיע להשתוות, שגם אם יקרה לך את הדבר הגרוע ביותר, גם הוא טוב, ממילא לא תהיה, ממילא תיעלם לך החרדה. זה קודם כל בשלב הראשון. זה בעצם ללכת צעדים, אוקיי, נגיד בזה יקרה, אז מה זה, אז בוא נראה שזה לא כזה נורא. אז לא שזה לא נורא, אתה צריך להגיע למצב שאתה אפילו תאהב את זה, בסדר, נקצין. כך אתה תדמיין את הדבר הכי רע, תחשוב אם תצליח להבין שהוא טוב, ומלא לא יהיה לך יותר חרדות. אבל למה גם זה עצמו חרדה? כי אז אתה אומר, טוב, ומה יקרה אם חס וחלילה אני כן אחשוב שיש טוב ורע, אז אני אהיה בחרדה. זאת אומרת, אם אני אומר למישהו, אל תגיד שיש טוב ורע, גם זה רע. לשכנע מישהו לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה רע. למה? כי אני בעצם אומר לו שאם הוא מבדיל בין טוב לרע, זה רע. לשכנע מישהו
לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה רע. למה? כי אני בעצם אומר לו שאם הוא מבדיל בין טוב לרע, זה רע. אז מה? אז צריך ללכת עוד צעד אחד אחורה, שגם להבדיל בין טוב לרע זה טוב. זאת אומרת, גם להיות בחרדה זה טוב. לא שזה מלט ברירה, אתה אמור, תחשוב על חרדה, תחשוב על ההפך של החרדה, תחשוב על הדבר הכי טוב בעולם, עכשיו תהנה מהחרדה כמו שאתה נהנה מהדבר הכי טוב בעולם. עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה תצליח, עכשיו, איך אתה יכול ליהנות מחרדה כמו שאתה נהנה מהדבר הכי טוב בעולם? בדיוק כמו שדיברנו על הכאב. חרדה זה כאב. כאב, והוא כואב הרבה יותר מאשר פיזי. לכן, כשאמרתי לך, נגיד לגבי, נגיד, קהילת שליט, בינינו, בתכלס, הסבל הוא לא פיזי, אף פעם. הסבל הוא נפשי. הסבל הוא נפשי, סבל נפשי הרבה יותר קשה מסבל פיזי. תתעלל בבן אדם בצורה חולנית פיזית, כל זמן שיש לו תקווה או שיש לו איזה אידיאל שהוא למענו מוכן לסבול, לא, אין לו בעיה עם זה. בן אדם יכול להיות על הכבשן, אם הוא חושב שהוא עושה את זה למען איזה אידיאל כלשהו, האהבה שלו לאידיאל יותר חזקה מעוצמת הכאב, אוקיי? כאילו, למרות שתסרוקת בשרו במסרקות של ברזל, אבל ההבנה שהוא עושה את זה למען מטרה נעלה, היא ממלאת אותו עד כדי כך שהכאב מצטמצם אצלו. אז הבעיה האמיתית היא כאשר אין לך את האידיאל ואתה סובל. זאת הבעיה. זאת אומרת, הכאב הנפשי שאין לך בשביל מה, זה הסבל הרציני. לכן אמרתי שבגן עדן הרבה יותר גרוע, כי כשאתה בגן עדן, אתה אומר, טוב, אולי בגן עדן יהיה טוב. כשאתה בגן עדן, אין לך כאילו לאיפה להתקדם. בכל מקרה, איך הגענו לזה? על חרדות, על חרדות. עכשיו, הרעיון הוא שהסבל הוא בסופו של דבר נפשי. עכשיו, אתה לא סובל מהחרדה. אתה סובל מכך שאתה לא רוצה לחוות חרדה. הסבל הוא לא מהחרדה, הסבל הוא מכך שאתה לא רוצה לחוות חרדה. מה אמרנו קודם על הספק שיש לך? הוא לא מכך, הוא גם מזה וגם מזה. הוא אף, תביני, קודם כל אין גם וגם. בסוף יש סיבה אחת, מזה או מזה, יש אחד. שאתה לא רוצה לחוות חרדה. כשבן אדם הולך ללונה פארק, הוא הולך למתקנים של החרדה, הוא נהנה מהחרדה? כן. כשהוא הולך לסרט אימה, הוא נהנה מהחרדה? כן, למה? כי הוא רוצה. נכון? זאת אומרת, למה הוא לא נהנה? כי הוא לא רוצה. זה מה שאמרתי לך קודם על הנושא של לעבור דירה או לא לדוגמה. הסבל הוא לא מכך שאתה לא יודע אם לעבור או לא. הסבל הוא מכך שאתה לא מצליח להכיל את זה שאתה לא יודע. אני לא רוצה לחוות חרדה, אני לא רוצה לחוות חוסר ידיעה. ומה הפתרון? הפתרון הוא תרצה לחוות חרדה כמו שאתה רוצה לחוות את ההפך של החרדה, נגיד שלמות, ודאות. ואיך אני יכול להגיע לכזה מצב? על ידי שאני מגיע להשתוות של האין רצון. אם אין לי רצון, אז אם אין לי רצון, במילה אני לא יכול לסבול מחרדה. דרך אגב, מתי אין רצון? כשאין בחירה. אם בן אדם היה חווה שאין לו בחירה, לא היה לו רצון. אתה לא יכול לרצות כשאין לך בחירה. קודם כל, עזבי אותי עם המדקת, השאלה מה האמת? מאוד מדקת, קטסטרופלי. קודם כל, השאלה, קודם כל זה לא רע כל כך, שתביני. לתשומת ליבך, הדבר הכי רע בעולם, במקרה הוא גם הכי טוב. כי הכי טוב והכי רע באים אותו נקודה. זאת אומרת, שאם תעשי יותר, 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 תגיעי למקום של הכי טוב. ככה שתהי רגועה שביום שתהי מדוכדכת בשלמות, תרגישי הכי טוב בעולם. בסדר, קודם כל תירגעי, אל תפחדי מהרע. עכשיו השאלה היא ברמת העיקרון, האם מה שאמרתי זה נכון או לא? קודם כל אמרתי משהו בסיסי, אם בן אדם היה חווה שאין לו בחירה, לא היה לו רצון. מתי אתה רוצה? כשאתה חושב שאתה יכול לשנות. אבל אם בא לך לעשות משהו, אז תעשה. אז מה השאלה? בא לי והרצון זה לא אותו דבר? אני לא התכוונתי להגיד שהוא לא יחווה רצון. זה לא יהיה רצון אישי שלו, זה לא יהיה פרסונלי. נניח שאלוהים מסתכל על העולם, הוא לא אומר אני עשיתי את זה. למה הוא מתכחש? למה הוא לא אומר אני עשיתי? אומרים למה אלוהים עשה את השואה? הוא לא עשה, מה אתה רוצה? הוא לא עושה כלום. יש כאלה שאומרים, הוא עושה את הכל, הוא עשה גם את השואה. איפה הוא היה בשואה? הוא עשה אותה. עכשיו, שני הצדדים נכונים, אוקיי, כי מי עשה? בסופו של דבר הוא עשה. ומצד שני אפשר להגיד שאלוהים לא עושה שום דבר אף פעם, כי כשהוא שואל את עצמו, אבל למה רציתי? הוא לא יכול לתת לעצמו תשובה למה הוא רצה, כי הרצון שלו נוצר מעצמו במרכאות. זאת אומרת, מבחינתו של אלוהים הוא בכלל לא רצה, הוא בכלל לא בחר את זה, מה אתה רוצה ממני? כאילו, מה, אני לא רציתי, בשום שלב לא רציתי. כל העניין של התכלית גם היא שטות אחת גדולה, אם אתה אומר, אם אתה אומר, כי לשאול למה זה להניח שיש סיבה.
סיבה. נעד שצריך להגיע אליו כל זה. שמישהו תכנן את זה כדי להגיע למקום X. אז אומרים, טוב, בוא נבדוק האם יש תכנון, האם יש רצון. אז יש רצון, טוב, בריאה מידל מתכנן, נניח. נניח, ניתן להם את הקרדיט מידל מתכנן. גם יחליט שזה מסודר, אולי זה מבולגן ולבלגן הזה קראת הסדר. זה גם שאלה, נכון, יש הרבה שאלות. אבל השאלה היא, זה מאיפה נוצר הרצון הראשון? מה יצר את התכלית? נגיד שיש תכלית למציאות, ומה התכלית שלשמה קיימת תכלית? מאיזה סיבה בכלל נוצרה תכלית? נניח שיש תכלית, ולמה בכלל התכלית עצמה נוצרה? הרי מישהו צריך להחליט שיש תכלית. התכלית של לעשות טוב, ועכשיו בשביל זה נברא עולם. אבל מראש למה מלכתחילה בכלל החליטו לעשות טוב? מנדה, לכן, אין לזה, אתה לא יכול להגיד שיש תכלית. אבל אף על פי כן, יש דבר, כן יש במציאות שלנו תכליתיות וחוסר תכליתיות. תראה, אני חייב לתת לך נקודה. אם בן אדם היה מבין שלשום דבר אין סיבה, אבל במוחלטות, הוא היה מבין שלכל דבר יש סיבה. כי אז זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. אם לשום דבר אין סיבה, אז כל דבר הוא שיא הסיבה. תלך לדוגמה, נגיד שאני עושה פעולה. למה אתה עושה את הפעולה? בשביל התוצאה. זאת אומרת, יש סיבה למה אני עושה את הפעולה, בשביל התוצאה, אוקיי? אבל זה אומר שמה שאני עושה זה לא מספיק טוב, לא מספיק חזק. למה? כי אני עושה אותו בשביל משהו אחר. זאת אומרת, אין לו זכות קיום בפני עצמו. הוא נעשה בשביל סיבה. אבל אם הייתי אומר שהסיבה היא לא משנה בשום צורה, ממילא זה אומר שלמה אני עושה את מה שאני עושה, כדי לעשות את מה שאני עושה. זאת אומרת, עשיית הדבר היא הסיבה שלו. זאת אומרת, אם תגיע למצב שבו לשום דבר אין סיבה, ממילא זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואז זה חוויה אחרת לגמרי. כי אז אתה חווה את השלמות בכל דבר. מה זה רע? רע זה כאשר האדם מנסה להגיע לאיזה מקום אחר. הוא אומר, מחר יהיה יותר טוב, אני רוצה להגיע לאיזה נקודה אחרת. הוא חושב ששם יהיה יותר טוב. כמו שבאנו קודם בדוגמה, הוא חושב שאם הוא יהיה בריא, יהיה לו יותר טוב. אבל אם הוא היה מבין שגם אם הוא יהיה בריא, זה רע באותו מידה, שזה באנלוגיה לגם התכלית היא חסרה תכלית, נכון? זה אותו דבר. כאילו, גם לתכלית, גם היא אין לתכלית. ומה יצא לך מדי שתהיה בריא? כלום. אז זה כבר לא משנה. אז ממילא זה טוב לך הכל תמיד, כי הרצון שלך מתבטל, כי מה זה מהותו של רצון? רצון פירושו הרצון להשיג תכלית, אתה מנסה להגיע לנקודה כלשהי, זה בעצם המהות של הרצון. אם היית חווה שאין תכלית לשום דבר, לא היית רוצה שום דבר. ואז השאלה נשאלת, טוב, איך אני חווה את זה? מאוד פשוט, על ידי ששאל את עצמך מה התכלית. ואם תחקור ותנבור מה התכלית, תגלה שתכלית, יש תכלית ואין תכלית זה אחד, ואז ממילא אתה תמיד תחווה את התכלית. זה לא שלא תחווה תכלית, אתה תחווה את השיא השלמות. אני אתן לך דוגמה, תחשוב שאתה כל החיים מצפה לאיזה משהו, ואז המשהו זה קורה לך. היית מאושר בצורה חולנית, נכון? עכשיו תחשוב שאתה אלוהים, ואתה מתכנן שיקרה איזה משהו, ואתה עושה אין סוף פעולות כדי שהדבר הזה יקרה והוא קורה. כמה אתה מאושר? אין סוף. עכשיו את החוויה הזאת אתה אמור לחוות בכל רגע. זאת אומרת, אתה יודע מה התכלית שכאילו... נגיד שבן אדם קורא לו משהו והוא שואל למה זה קורה לי, זה לא למה זה קורה לי, זה הפוך. כשבן אדם שואל למה זה קורה לי, הוא כאילו יוצא מנקודת הנחה שזה קורה בשביל משהו אחר. זה הפוך. כל מה שקרה עד היום היה בשביל שזה יקרה לך. כל מה שקרה היה הווה ויהיה. כל מה שקרה עד עכשיו, כל מה שהיה הווה ויהיה זה בשביל מה שקורה לך עכשיו. אמרתי, זה בכלל הפוך, זה נקרא לחוות את השלמות בכל דבר. ששיא השלמות, שיא התכלית הוא כרגע. שאלות. זה כמו בעצם שהעולם נברא מחדש בכל רגע, נכון? כאילו בשביל עצמו, בשביל... זה המהות של המושג סיבת הסיבות, הוא הסיבה של עצמו. אתה בגלל שאתה אמרת שהתעסקת בזה, בוא נראה לך משהו נחמד. יש בעיקרון שתי אפשרויות. או שיש סיבה ראשונה, או שאין סיבה ראשונה. או שיש לפניה עוד סיבה. או שיש סיבה ראשונה או שאין. אם אנחנו אומרים שאין סיבה ראשונה, הכוונה שלכל מסובב יש עוד מסובב, עוד מסובב עד אין סוף. נכון? עכשיו למה שני הדברים הם אותו דבר? לכאורה יש פה שאלה גדולה, אני אשאל לך שתגיד לי. מי ברא את אלוהים? אז או שהוא תמיד היה כמה שמישהו ברא אותו עד אין סוף. עכשיו למה זה אותו דבר בכלל?
נגיד של, בוא נלך על הקונספט של סיבה ותוצאה. אם נגיד שלכל סיבה יש סיבה, יש סיבה עד אין סוף, ממילא מצד אמת אין שום סיבה לשום דבר. כי אין שום נקודה. כי אם נגיד של, בוא נלך על הקונספט של סיבה ותוצאה. אם נגיד שלכל סיבה יש סיבה, יש סיבה עד אין סוף, ממילא מצד אמת אין שום סיבה לשום דבר. כי אין שום נקודת עוגן, אין לך עוגן של סיבה. כי מה המשמעות של סיבה? שאתה אומר, זה למען תכלית. אבל אם לכל דבר יש סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה עד לסוף, זה אף פעם לא נגמר, אז זה כבר לא משנה. כי כבר מי החליט שהסיבה הזאת יותר טובה מהסיבה הזאת? זה כבר לא... עד אם נגיד שיש סיבה וסיבה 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 עד לסוף, זה כאילו אין סיבה, זה כאילו... בוא נשאל אחרת, נתן לך עוד כיוון. נגיד שנאמר שיש סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה עד לסוף, נשאל, ומה הסיבה של התהליך כולו של הסיבה, סיבה, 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 סיבה? נגיד, טוב, ולזה עצמו אין סיבה, לדוגמה. תבין? עכשיו, אם אנחנו נאמר ש... יש סיבה ראשונה, אז נשאל במה הסיבה שלה, מה קדם לה? אין סיבה. גם אם נגיד שיש סיבה עד אינסוף, זה בעצם אומר שאין משמעות לסיבות. וגם אם נגיד שיש סיבה ראשונה, זה אומר שמה שקדם לה זה אין סיבה, אז גם כן הגעת לאין סיבה. אבל מצד האמת זה לא שאין סיבה. מצד האמת זה אין סיבה ויש סיבה זה אותו דבר. עכשיו אני אתן לך משהו מאוד מעניין. מה שקורה זה ש... נגיד אומרים, העולם נברא יש מאין. העין קדם ליש. העין מהווה את היש. אלוהים הוא אין סוף. והוא צמצם את עצמו ועשה את העולם. אבל זה לא נכון. מה זאת אומרת זה לא נכון? זה נכון אבל באופן חלקי, כי אפשר גם להפוך את הכל. כי האין סוף הוא מוגבל. למה האין סוף מוגבל? כי מה הוא? במה הוא מוגבל? שאין לו סוף. שהוא, הוא לא יכול להיות סוף. הוא מוגבל, הוא ישות מוגבלת. תבין? כאשר אנחנו אומרים נגיד שיש נברא מאין, הכל נוצר מאין, אבל מה יצרת עין? כאילו אתה יכול להגיד, הרי גם העין הוא לא מחויב המציאות. יש הרבה אנשים שמגיעים לעין ואומרים, טוב, היש הוא אפשרי המציאות והעין הוא מחויב המציאות. אבל איך מעלימים כלום? כאילו למה קוראים, אוקיי, את היש אפשר להעלים, אפשר להפוך אותו לכלום. אבל את הכלום אי אפשר להפוך, אי אפשר להעלים כלום, נכון? מסקנה, כלום מחויב המציאות. אבל למה זה לא נכון? כי איך אפשר להעלים כלום? אם יש, גם את הכלום אפשר להעלים, גם הכלום הוא לא מוכרע במציאות, גם העין הוא לא מוכרע במציאות, גם את אלוהים אפשר להעלים. איך מעלימים את אלוהים? הנה היד שלי מעלימה את אלוהים. אם יש יד, זה אומר שבישות של היד אין אלוהים. כאילו ישים את זה בכיוון ההפוך. כל מה שבאתי להגיד שכל זמן שיש לך שניים, שיש לך יש ואין, יש לך אין סוף וסוף, יש גבול. אומרת, יש מציאות יש בתוכה יש ואין, שיש בתוכה אלוהים ועולם. שני מוגבלים, אלוהים הוא לא העולם, העולם הוא לא אלוהים. הבנת? ומה שזה אומר בעצם, לכן לומר, נגיד שהיש הוא לא קדמון, אבל העין הוא קדמון. זה לא נכון, כי גם העין הוא לא מחויב המציאות. דרך אגב, אפשר לעשות הפוך, אפשר בכלל להגיד, שלא אלוהים ברא את העולם, אלא העולם בכלל בורא את אלוהים. אפשר להגיד, אפשר להגיד, אוקיי, היש הוא קדמון, והיש מרחיב את עצמו כדי להיות אינסופי. או היש מעלים את עצמו כדי להיות עין, לדוגמה. את הדברים האלה אפשר להפוך משני צדים. איך שרוצים, אפשר להפוך את זה. כאילו, אפשר להפוך את זה איך שרוצים. אם אלוהים נגדיר אותו כהכי פשוט, אפשר להגיד שהדברים המורכבים הופכים להיות ישות פשוטה. כל מה שאני בא להגיד שיש מציאות שיש בה שני צדדים. אלוהים הוא אחד מהצדדים של המטבע. וההבנה שאלוהים הוא אחד מהצדדים של המטבע היא בעצם התשובה לכל השאלות. למה? כי אז אתה מבין שהיש והאין הם אחד, שהמחויב המציאות והאפשרי המציאות הוא אחד. כי להגיד, לדוגמה, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, מה קדם מה קדם ליש סיבה? האין סיבה. לדוגמה, אין סיבה, זה מה שקדם ליש סיבה. אבל זה לא נכון. כי נשאל, ומה הסיבה שאין סיבה? כי גם האין סיבה הוא לא מחויב המציאות. עדיין אפשר להסתכל, נגיד שאנחנו אומרים אין סיבה, ואחריו יש סיבה, נגיד לדוגמה, יש סיבה ראשונה שהיא מסובבת את הכל, ולפניה אין סיבה. אוקיי, עכשיו נסתכל על זה כתהליך, ונשאל, מה הסיבה שאין סיבה, קדם ליש סיבה? למה לא הפוך? אולי נגיד יכול להיות יש סיבה, ואז זה ייעלם, ופתאום מתחיל להיות אין סיבה. בכל מקרה, ברגע שיש לך אין סיבה, יכול להיות יש סיבה. היה שאמרת שהאין סיבה קדם ליש סיבה, זה אומר שיכול להיות הפוך. שהיש סיבה יקדם לאין סיבה. כן, אבל זה משחקים של השכל,
שהוא באיזשהו מקום מוגבל גם. מי אמר שהוא מוגבל? אני לא יודע מי אמר שהוא מוגבל, כאילו... אם אתה לא יודע, אז למה אתה אומר? בגלל כל המקומות האלה שאנחנו מגיעים... הוא לא מוגבל, זאת התשובה בעצם, הסמרתי לך בהתחלה, זה התשובה, השאלה היא התשובה. זאת בעצם התשובה. ההבנה ששני הדברים, ההבנה שאפשר להוכיח שאלוהים ברא את העולם, אפשר להוכיח שהעולם ברא את אלוהים, ההבנה שאפשר להוכיח שיש סיבה, אפשר להוכיח שאין סיבה, וההבנה שאפשר להוכיח שם חיים, אפשר להוכיח שם חיים, זאת התשובה. זאת בדיוק התשובה. ההבנה שאפשר להוכיח שזה יד ולא כלום, וההבנה שאפשר להוכיח שזה כלום, זאת בעצם התשובה. השאלה האם זה כלום או יש, מה, האם אני קיים כן או לא, אפשר להוכיח שאתה קיים, אפשר להוכיח שאתה לא קיים, במוחלטות. אפשר להוכיח מוחלט שאתה לא קיים, ולהוכיח מוחלט שאתה קיים. אז מה התשובה? אז אני קיים או לא קיים? זאת בעצם התשובה. התשובה היא שקיים ולא קיים, זה דבר אחד. זאת התשובה, זה לא שאלה בכלל, זה תשובה. בן אדם תקלוט את גודל הפרדוקס. בן אדם שואל שאלה, והוא בטוח שלשאלה הזאת אין תשובה. כאילו, כי אתה מבין, נגיד שהוא שואל את עצמו, אני קיים או לא קיים? אז הוא אומר, אוקיי, אולי יש לזה תשובה. אבל אז הוא מגיע למסקנה שרגע, אפשר להוכיח שאני קיים, אפשר להוכיח שאני לא קיים. לכאורה, אין, לא יכול להיות לזה תשובה. יש לו את השאלה, הוא מצא את השאלה הכי גדולה בעולם. וזה לא שאלה, זה בכלל תשובה. השאלה הכי גדולה בעולם היא בכלל התשובה. כל השאלות האלה, כל ההתפלפלות הזאת, יש סיבה, אין סיבה, בוא נוכיח שיש, בוא נוכיח שאין, בוא נוכיח שזה טוב, בוא נוכיח שזה רע. אתה מבין? זה בעצם התשובה בכלל. זה ההבנה. שאפשר מכל דבר להסתכל עליו מכל הצדדים, היא התשובה. היא התשובה שזה אחד בכלל. ואם אתה תבין שזה אחד, ממילא תענה לך השאלה, ואז אתה תענה מהחיים. מה הבנתם עם זה? משהו. כאילו בעצם להבנת הסיסטם, שאם אתה רואה שבעצם הכל זה אחד, אז בעצם אתה לא שואל שאלה, אין לך מה לשאול. אתה מבין ש... אוקיי. עכשיו, הדבר הזה נכון גם ברמה הפרקטית יותר, ברמה היומיומית. זאת אומרת, כל מה שאמרתי עכשיו על השורש נכון לגבי כל התהליכים. זאת אומרת, מה אמרתי? אמרתי שהבנת השאלה היא התשובה. עכשיו, איפה זה נכון לגבי סתם תהליך פשוט? נגיד בינם ביום הוא מתלבט באיזו התלבטות. ואז הוא אומר, טוב, מה לעשות? אז אמר אותו, בוא ננסה להבין את השאלה שלך. למה אתה רוצה ככה? למה אתה רוצה ככה? מה מהות הספק? אז אם הוא מבין את השאלה מרגע, אבל זה לא משנה בכלל, זה אחד. אבל בכל זאת הוא עושה משהו בסופו של דבר. בכל זאת אלוהים בסוף ברא את העולם, גם בלי סיבה. זה לא משנה מה אתה עושה. אתה עושה מה שבא לך, אבל תכל'ס זה לא משנה מה שאתה עושה. אתה מבין שגם זה וגם זה, בסופו של דבר, זה לא ישנה שום דבר. תבין, אין שום אפשרות לתת תשובה שכלית לשאלה למה אלוהים ברא את העולם, כי כל סיבה שתיתן לשאול אותך מה הסיבה שלשמה קיימת התכלית הזאת, ואף על פי כן הוא ברא לצורך האנלוגיה. זאת אומרת, מצד אחד מוכרח שיש סיבה, מצד שני מוכרח שאין סיבה, מה לעשות? מצד אחד מוכרח שהוא רצה, כי עובדה שהוא עשה, מצד שני מוכרח שהוא לא רצה, כי מי הכריח אותו לברוא את הרצון? שני הדברים נכונים. זאת אומרת שאם אני חווה רצון לעזוב את הדירה שאני גר בה עכשיו, ומצד שני חווה שטוב לי שם, באיזשהו מובן, הסבל הוא מזה שאני חושב שצריכה להיות לי תשובה ברורה. יפה. נכון. מכך שאתה חושב שזה רע שאתה אין לך תשובה. ההתלבטות שלך, כל דבר בעולם יש לו שורש. השורש של ההתלבטות שלך אם לעשות פעולה או לא, ושאתה לא מסוגל להגיע להחלטה, זה בדיוק, השורש שלו זה ההתלבטות של אלוהים, ההתלבטות הראשונה. האם לברוא את העולם כן או לא, גם הוא לא מסוגל להגיע להחלטה, כי שניהם טובים באותו מידה, או שניהם רעים באותו מידה, או שניהם לא משנים באותו מידה. ובכל זאת בסוף הוא החליט לברוא, או אפשר להגיד שבכל זאת מבחינתו הוא לא בורא, נגיד, אתה מבין? כשמישהו שואל אותי למה אני עושה איזה פעולה, התשובה האמיתית זה לשאול אותו למה אתה שואל את השאלה. אם תצליח להסביר לי למה אתה שואל את השאלה, אני אסביר לך למה אני עושה את הפעולה.
למה אתה צורק? תסביר. כאילו ברור למה אתה צורק, אבל תסביר. אז למה אתה עושה? תסביר לי למה אתה שואל, אני אסביר לך למה אני עושה. כדי להסביר למה אתה עושה... ברגע שאני הגיע לשאלה למה אני שואל... כדי להסביר למה אתה עושה... ברגע שאני הגיע לשאלה למה אני שואל, זה לא יעניין אותי למה אתה עושה. כאילו זה ההבנה הבסיסית, השורשית של דבר, של שאלה אחת... היא התשובה להכל. כן, באיזשהו אופן. נכון, כי כדי למצוא תשובה לשאלה אחת, בשלמות אתה חייב להבין את הכל בשלמות. אם הבנת את הכל בשלמות, אין לך שום שאלה, אבל יש פה עניין אחר. הרי שבן אדם אומר, טוב, ולמה אתה עושה? ולמה אתה שואל? כי אני רוצה, אוקיי, ולמה אתה רוצה? כי אלוהים רוצה שאני ארצה. ונניח כבר נקצר את הדרך, כי המציאות רוצה. ולמה המציאות רוצה? כי אלוהים רוצה. ולמה אלוהים רוצה? לא יודע. אז למה אתה שואל את השאלה? אין מושג, גם לי אין מושג. נשאל את אלוהים עצמו, למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? הוא לא יכול לתת לך תשובה, לא רק כי אני רוצה, ולמה יש לך בכלל רצון? אתה מבין? כי כדי לדעת למה אתה עושה את מה שאתה עושה, אתה בעצם צריך לגלות מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. ואם תנסה להבין מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות, אתה בעצם תגיע לדד אנד, שבו יש סיבה ואין סיבה זה אחד. ואז אם אתה תסתכל בעין שלך, בעין אתה תראה שיש סיבה ואין סיבה זה אחד, שכל הסיבות, מה שנדמה לך סיבה זה לא באמת רציני, אז זה מילה, מה אתה שואל אותה למה הוא עושה? מה אתה רוצה ממנו? מה, הוא החליט, הוא רצה, הוא בחר, מה? שאתה שואל מה הסיבה, כאילו שיש סיבה, מה זה סיבה? תעלה נושא. נושא? אתה רצית לשאול שאלה לגבי הנושא של ריכוז משהו. מיקוד. מיקוד, תסביר את השאלה, דבר. שאני בעצם, יש לי יותר מיני נושאים בראש. דברים שאני רוצה... לפני שאתה שואל את השאלה, בוא ניתן לך את התשובה. מה התשובה? האמיתית. יש לי יותר מיני נושאים. בלי לקמבן. לא התשובה האמיתית שזה לא משנה. מצד האמת זה לא משנה. כן. כי אם אתה רוצה שאני אמלל אותך, אני אגיד לך כן, זה משנה, בוא ניתן לך פתרון. קודם כל תבין שזה שניים טובים באותו מידה. לא אוקיי, זה מוחלט. אם באמת היית אומר אוקיי, לא היית ממשיך את השאלה. עכשיו, לא, אני מדבר ברצינות. אתה אמור להבין שגם לא... מה? גם עכשיו אני לא מבין את זה. בסדר, אתה אמור לחוות שהכל טוב מוחלט. מוחלט זה מוחלט. בלי תנאים, בלי אולי, בלי זה. הכל מוחלט טוב, מוחלט. גם אם תעשה את כל הטעויות האפשריות, זה טוב באותו מידה. וגם אם זה טעות, מה שאני אומר עכשיו, גם זה טוב. וגם אם אתה טועה במה שאתה מבין אותי, גם זה טוב. וגם אם זה גרוע מאוד, גם זה טוב. וגם אם זה, גם זה טוב. מה שאתה רוצה, גם זה טוב. וגם אם אני, כאילו, תוסיף מה שאתה רוצה, להכניס פעימה. ועכשיו תשאל את השאלה. רגע, ולמה? כי מאחר שהכל טוב, אז זה גם טוב לשאול את השאלה. מאחר שהכל טוב, עכשיו זה גם טוב שלא טוב. עכשיו זה גם טוב לשאול את השאלה. אז מה השאלה? באמת שאני גם שאלתי את השאלה מהמקום הזה. מאיזה מקום תסביר? שהכל טוב. עוד יותר טוב. לא, אני רוצה רק שזה יהיה ברור, כי אתה יודע. אני לא שואל את השאלה הזאת במקום שאלה. נכון, נכון, לא, ככה זה צריך להיות. כאילו, אני רק רוצה שזה יהיה ברור. כאילו, שים את ה... שיהיה ליישר קל עכשיו. עכשיו, מה השאלה? השאלה... תן דוגמה ספציפית. אני קם בבוקר. פתאום כאילו, אני יודע שיש לי עבודה מסוימת שאני צריך לעשות. ויחד עם זה יש דברים אחרים שאני רוצה לעשות, למשל כמו קצת ללמוד וסכם את הדברים שלך, קצת לטפל בכלב שלי, קצת לתמבין, ואז כאילו אני לא מצליח לתפוס משהו אחד. בוא נשאל שאלה, אתה חייב לתפוס משהו אחד? לא. אז אין שאלה. לא, תדבר בצינות, הבן אדם נגיד אומר, אין לי מושג. לא, אבל בא לי לתפוס ואני לא מצליח. למה בא לך לתפוס? כי זה יותר מסודר כזה בחיים. למה אתה צריך מסודר? ילד קטן שמביאים לו צעצועים, הוא משחק לפי סדר מסוים, הוא מסרב מה שבא לו, בא לך לזרוק, תזרוק. לא, אבל יש דברים שאני דוחה ואז אולי זה פוגע באנשים. יש לך בחירה, אבל תבחר. תראה,
אם זה הכרחי, אין שאלה. ואם זה לא הכרחי, אז גם אין שאלה. השאלה היא... מה זה אומר הכרחי? לדוגמה, לאכול נגיד זה הכרחי. גם אם לא תרצה, אתה תקום בתוכה. יש איזה משהו שזה הכרחי, אתה יודע, אם נגיד אני... אתה מחליט מה הכרחי ומה לא הכרחי. נכון או לא נכון? לאכול זה הכרחי? אתה מחליט. איך אני מחליט אם לאכול זה הכרחי? אני מי הרעב? אם אני לא אוכל, אני אמות. אבל אתה אבל עובדה שכשאתה רעב אתה הולך לאכול, נכון? גם אם לא תרצה אינסטינקטיבית אתה תלך לאכול, זה לא באמת אתה בוחר, זה סימן שזה הכרחי. אז לאכול זה הכרחי? לא, זה לא הכרחי. אתה יודע מה ההוכחה שזה הכרחי? שגם אם נגיד לך שזה לא הכרחי אתה תעשה, זה סימן שזה הכרחי. עזוב, לא צריך לאכול, מעכשיו תפסיק, תמשיך, זה סימן שזה הכרחי. אז זה הכרחי. אם אתה עושה את זה בכל מקרה, כדי להסביר לך שזה הסימן שזה הכרחי. אוקיי. כאילו, אם אתה... לא, אתה תחליט. אם אתה צריך אותו כדי לאכול, ולאכול זה הכרחי, אז גם לעבוד זה הכרחי. זה הכרחי. אם לאכול זה הכרחי... למה לא מצליח להתרכז בלעבוד? האמת, כי זה לא הכרחי לך מספיק. אם עכשיו היה לך... אם היית מת מרעב, תתרכז, תתרכז. אם היית מת מרעב, מת מרעב, ועכשיו היה לך פרוסת לחם, אומר לך, תקשיב, בשביל הפרוסת לחם הזאת, אתה צריך לעשות איזה עבודה? הייתי עושה. תאמין לי שהיית מרוכז. אני לא מרוכז. היית מרוכז לך, אבל למה? כי זה הכרחי העבודה. זה לא מספיק הכרחי. זה לא מספיק הכרחי, נכון. זאת אמת. כן. נכון או לא נכון? נכון. אבל מה זה עוזר עכשיו ברעיון שלו? נניח הוא... זה אומר שהוא... או אני עושה משהו שהוא לא ה... יציר של המציאות, כאילו איזשהו דמיון. לא הבנתי, תסביר את השאלה. נניח, אני עושה משהו שממש בא לי אליו. אני עושה את זה, אין שאלה. כמו שאלוהים ממש רוצה לברוא את העולם, ממש, ממש, הוא נהנה מזה כל כך טוב לו שעושה. אין שאלה. עכשיו, יש לי איזו פנטזיה שאני אעבוד כמה חודשים בתור עורך דין, אני אעשה כסף, ווואלה, אחרי זה יהיה לי טוב כי אני אוכל לבזבז את הכסף ומה שבא לי. ואני אחרה שתחשוב שהוא נגמר. אתה יודע, אבל נניח, לא בוא נתקדם, נניח. אבל לפני זה, נראה לי עכשיו שאני עובד כעורך דין בשביל הכסף שאני ארוויח שיהיה לי עוד לעוד כמה חודשים. וגם שיהיה לך את הכסף, גם אז יהיה לך רע, זה לא משנה, אוקיי, אז... אז איפה השאלה? השאלה היא, אם כאילו, אם הרעיון של... לעבוד עכשיו כעורך דין, הוא לא הבעייתי מכתחילה, במרכאות. שום דבר לא בעיה בפני עצמו. שום רצון הוא לא בעיה בפני עצמו. השאלה היא איך אתה חווה אותו. האם אתה חווה אותו לדוגמה כדבר שנועד לשרת משהו אחר, שאז בעצם אתה חווה אותו כחוסר שלמות, או שאתה חווה אותו כביטוי של השלמות? אני חווה אותו כחוסר שלמות, כמשהו שבא לשרת משהו אחר. זאת התשובה. אם אתה עובד כדי להשיג משהו אחר, אז אתה סובל. אם אתה נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה לא סובל. ואם יש רצון לעזוב את זה כבר שנתיים שלוש, אני לא עושה אז אתה סובל. נכון. ולמה אתה סובל? כי אתה לא יודע ליהנות מכל דבר. עכשיו ניתן איזה נקודה למחשבה. אנשים אומרים, אם תמצא עבודה שאתה אוהב אותה, אז לא תעבוד יותר, נכון? ולמה זה לא נכון? נכון או לא נכון? מכירים את המשפט הזה? זה לא תעבוד. אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים? מה? יש משפט שאומר, אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים? יפה, תמצא משהו שאתה אוהב לעשות, כאילו, שאתה יכול להתפרנס ממנו, תעשה אותו ואז יותר לא תעבוד בחיים. כי אם אתה כל כך נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה כבר לא חווה עבודה. זה השאלה, זה נכון או לא נכון? לא, קודם כל, בהיגיון, זה נכון. כי אם אתה עושה את מה שאתה אוהב... זה נכון. אם אתה עושה את מה שאתה אוהב... נכון, זה נכון. עכשיו נכון? למה זה, נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, אני לא עובד, אני נהנה מהעבודה, אני עוזר לאחרים, אני נהנה, יש לי סיפוק. למה זה לא נכון? מצד שני, אתה חווה כאילו, מה זאת אומרת? אני למשל עושה את מה שאני עובד. אני לא חווה את זה שאני עובד. אוקיי, לכאורה, אז אתה לא עובד. אבל מצד שני, אני כן עובד. אבל למה? בוא נגיד ניקח מישהו שהוא אומר, אני עושה, אני לא עובד, אני קם בבוקר ליהנות. כי אתה אוהב את זה, ואתה גם חווה את הלא אוהב. נכון, אבל למה? אני אסביר את המהות של העניין. אתה מבין את העניין? לא, אני לא הבנתי למה זה... למה זה?
עדיין... קודם כל, הבנת למה זה טוב? כן. אז אני אסביר לך למה זה לא טוב. אני תפקידי להרוס את השמחה. תבין, ואם אתה תבין למה זה לא טוב, אז יהיה לך טוב באמת. זה כל הקטע. בן אדם את הדוגמה. בן אדם אומר, אני, יש לי סיפוק בחיים, אני עוזר, אתה יודע, בדרך כלל זה גם לעזור לאחרים. אני עוזר, ואני נהנה לראות שאנשים שמחים, וזה ממלא אותי ומרגש אותי, אני בכלל לא מרגיש שאני עובד, ואני עושה משהו שאני אוהב, בלה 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 בלה. אוקיי. עכשיו, מה הסיבה שהוא הולך לעבוד? כדי להשיג את תחושת הטוב שהעבודה נותנת לו. אומרת, לו יצויר שאומרו לו, תקשיב, קח בבוקר תשתה כוס מים, תעשה ככה, והדבר הזה ייתן לך את אותו תחושת להשיג את תחושת הטוב שהעבודה נותנת לו. אומרת, לו יצויר שאומרו לו, תקשיב, קח בבוקר תשתה כוס מים, תעשה ככה, והדבר הזה ייתן לך את אותו תחושת טוב לכל היום. עדיין אני הולך לעבוד? לא. לא. אבל אם הוא אומר כן, סימן ש... חכה, רגע, למה כן? כי זה... לא, בוא נחשוב. העבודה נותן לך... אוקיי, למה אתה אוהב את העבודה? כי. יש כי? יש כי, נכון? סיבה. אם ניתן לך את כל הכי הזה בלחיצת כפתור, אתה תן את העבוד? לא. כי אם התכלית זה הכי. אולי כן, ברור ש... אם עדיין... העבודה נותן לך סיפוק, בלה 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 בלה. אוקיי, עכשיו ניתן לך את הכל בלי לעבוד. אתה עדיין תלך לעבוד. ברור, אני אעשה משהו, לא? לא יודע, לא, אנחנו מדברים על העיקרון. בוא נדבר נגיד על העבודה הספציפית הזו. בן אדם עובד באיזה עבודה. אומרים לו, למה אתה עובד בזה? למה טוב לך כל כך? כי העבודה נותנת לי ריגושים. הכי כבר מתחילה להיות בעיה. זאת אומרת, כי אתה לא עושה בשביל העבודה, אתה עושה בשביל הכי. נכון. זאת אומרת, אתה לא נהנה מהעבודה. אתה צריך לעבוד יום שלם בשביל להשיג את הכי שלך. ואם תבין את זה, אז זה יאמלל אותך, כי אתה לא נהנה. אבל אז אתה תחפש להבין את העניין, ואז בסופו של דבר אתה תהנה מעצם העבודה. מה הכוונה ליהנות מעצם העבודה? שאתה תעשה את הדברים כדי לעשות את הדברים. כמו שאלוהים עושה כרגע את מה שהוא עושה, כדי לעשות כרגע את מה שהוא עושה. אם הוא היה רוצה את זה בשביל משהו אחר, אז הוא עושה את המשהו אחר. הוא לא צריך לעשות בשביל. הוא יכול ישר לעשות את הדבר. מה, הוא צריך בשביל? הוא לא יכול ישר לעשות את הדבר. אלוהים עושה רק כדי לעשות רע. רע דרכו להרע, הוא עושה רק כדי לעשות חברה. הוא גם טוב, שעושה טוב. אוקיי, אמרנו שכל דבר נעשה בשביל עצמו, זה הרעיון. אז לגבי השאלה שלך על, על העניין של העורך דין, הבנת את ה... מה הבנת בעצם? אני הבנתי שאם אני רוצה לעשות משהו אחר בשביל לקבל מזה סיפוק, אז זה כבר בעייתי. כי אתה אמור לחוות את שיא השלמות ברגע הזה, בלי קשר לשום דבר. איך? מהשתיקה, מההכלה המוחלטת של הכל. לא תלוי בכלום, אתה אמור לחוות שלמות מוחלטת תמיד בלי קשר לשום דבר. עכשיו אתה, לגבי השאלה על החוסר מיקוד, מה הבנת? אני לא מספיק רוצה לעשות את הדברים שאני עושה. ואוקיי, בוא נשאל שאלה, נשארה לך חוויית, אתה עדיין חווה שאלה? ברגע לא. תראה, כי ברגע שאתה לא מבין את עצמך, אז אתה אומר, רגע, אבל אני רוצה את זה ואני לא עושה את זה. אבל אם אתה כן עם את זה, אתה אומר, אבל כן, אבל לא רוצה את זה מספיק. כן. לדוגמה, נגיד, הפרעות קשב וריכוז. כי אם אתה נעשה הפרעות קשב וריכוז של ילדים, יש לו הפרעת קשב וריכוז. לימדתי בבית ספר של כאלה ילדים. כן, עכשיו למי יש הפרעת קשב וריכוז אמיתית? לפסיכולוג שאמר שלילד יש הפרעת קשב וריכוז. הפסיכולוג לא מרוכז. אז אמר, טוב, הילד הזה יש לו הפרעת קשב וריכוז. לא לילד יש הפרעת קשב וריכוז. לך, אתה לא מרוכז. אתה לא קולט שאין לו הפרעת קשב וריכוז. אתה עד כדי כך לא מרוכז. למה? אין דבר כזה בן אדם לא מרוכז. כל אחד מרוכז, זה משהו אחר. הוא איך שמתחיל לשיעור, הוא מרוכז בפרפרים שבשמיים. הוא מרוכז, זה משהו אחר. הוא מרוכז בשיעור מוחלט של השיעור. אין דבר כזה למרוכז. תחליט שהשיעור הזה יהפוך למשחק, תראה בשנייה אחת הילד הזה נהיה מרוכז. כל אחד מרוכז במשהו. עכשיו... זה כמה אתה רוצה את זה. נכון. אין דבר כזה חוסר יכולת להתרכז. אתה מאוד... יש, נגיד, את הקטע שבן אומר, אני אף פעם לא מצליח להתמיד בשום דבר. אז במה אתה מתמיד? בלא להתמיד בשום דבר. אתה עקבי בלא להיקשר, נגיד בן אומר, אני לא מצליח להתחייב, נגיד בזוגיות. אתה מתחייב ללא להתחייב. אתה מחויב ללא להתחייב.
אין דבר, זה לא טוב, כאילו מה, אני לא יודע אם זה טוב או רע, אני רק אומר על העיקרון שכל דבר יש לו שני צדדים. זה כמו נגיד על הקטע שאתה, אתה לא באמת יש חוות קשב וריכוז, אתה פשוט מרוכז, זה משהו אחר, פשוט זה לא מעניין אותך. כן, אתה מפריע למורה. המורה מפריע לך ליהנות. לא, זה באמת ככה, המורה מפריע לך ליהנות. לוקחים ילד קטן שהחיים שלו טובים מהמלילים, הוא שב על כזה. עכשיו בוא נספר לך מה קרה לפני 1,000 שנה. זה מעניין אותי. תן לי לשחק בחוץ. והנה, מהמלילים אותו, ואז אומרים, למה הוא לא מצליח להתרכז? ואז נותנים לו כדורים. ואז, כן, ואז הופכ ואז אם הוא גדל, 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 נהיה פסיכילוג. הבנת? כן, הבנתי. שאלה. אני לא קיימת, אני בכלום. תודה. שאלה, משהו. אין בכל זאת. מה זה לא, לא בכל זאת. יש לך הזדמנות לשאול כל שאלה שפעם חשבת, גם השאלות, גם השאלות שהתייאשת מלשאול אותן. אותן שאלות שאמרו לך אסור לשאול, אין תשובה, אי אפשר להבין, עכשיו תשאל. אם נניח אני עושה משהו במרכאות שנראה לי רע, ואז אני לא עושה אותו, כי הוא נראה לי רע. אוקיי. אני רק אצטרך משפט. איך אפשר למצוא שאלה? מאוד פשוט. כל אחד צריך להסתכל על עצמו, לראות איפה הוא חווה חוסר שלמות, ולשאול. זה הכל. זאת אומרת, כאילו תעבור על כל החיים, שאתה תגיד, אוקיי, מה אני לא חווה שם שלמות? מה, איפה המקום שאני רוצה לשפר אותו? זאת השאלה. כל מקום של חוסר שלמות זה שאלה בעצם. יש שאלה. אוקיי, אז יש מה שאומרת שהוא רע ואתה לא עושה. אני רוצה לעשות ונראה לי שהוא רע. אוקיי. עכשיו, אם אני בכל זאת עושה אותו, אני מגלה שהוא לא רע, אבל מאיפה מגיע הרעיון הזה שהוא רע? מה, מזה שחינכו אותי בצורה כזאת? מזה ש... אני אסביר לך את מהות השאלה. אתה שואל את אותה שאלה שאני תמיד שואלים אותי, טוב, אז איך הכל נוצר? המהות של השאלה שלך זה למה אני אומר שזה רע, מאיפה בא לי מחשבה שזה רע? אם באמת זה לא רע, אז למה אני אומר שזה רע? נכון? השורש של השאלה זה אם באמת הכל אחד, איך זה שיש שניים? זה השורש של השאלה. אתה מבין את השורש של השאלה? השורש של השאלה זה איך בכלל יש שניים, והשורש של השאלה הזאת זה למה בעצם נהיה שתיים. כאילו לשאול איך זה בעצם למה. מה הסיבה שמאחד נהיה שתיים? והתשובה לשאלה הזאת זה שהכל אחד. אומרת, יש פה שני דברים. קודם כל אתה צריך להבין שזה שאתה חושב שזה רע, תבין, השאלה למה אתה חושב שזה רע היא מקבילה לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כשאלוהים ברא את העולם הוא בעצם חשב שזה רע לא, שלא יהיה עולם. הוא היה לבד, אמר זה רע, בוא נעשה עולם. למה הוא חשב שזה רע? מאיפה הוא בא למחשבה שזה רע? זה בדיוק אותו שאלה, לא שונה. אומרת, השאלה שלך למה אני חושב שזה רע היא מקבילה לשאלה למה היה את המפץ הגדול. למה היה את המפץ הגדול? מה עוד? מה גרם לכך שיש שינוי? ובעצם אותו שאלה, זה שאלה זהה. אבל קודם כל אתה צריך לדעת שזה שיש רע זה טוב מהיבט מסוים, כי רק בזכות זה שנדמה לך שיש רע, רק בזכות זה אתה עושה את כל הפעולות, בזכות יש את הדינמיקה של העולם. מה נגיד מניע אותי בחיים? מה שמניע אותי בחיים זה טיפשות שלי. למה הטיפשות שלי היא זו שמניע אותי בחיים? כי אם הייתי מספיק חכם אז הייתי חווה שהכל אחד ואז לא הייתי עושה שום דבר, אבל בזכות זה שאני טיפש לחשוב שיש טוב ורע, בזכות זה אני עושה פעולות. נגיד עכשיו שאלת אותי שאלה, למה אני עונה לך? כי אני טיפש. אם הייתי חושב שכל אחד, לא הייתי עונה לך, הרי זה טוב שהוא לא יודע, למה אתה עונה לו? אבל בגלל שאני טיפש ואני אומר, לא, זה לא טוב שהוא לא יודע, בוא נענה לו, אז אני עונה לך. זאת אומרת, בזכות הטיפשות והצמצום של השכל, בזכות זה יש לנו אינטראקציה. מה זאת אומרת? אני בעד הטיפשות. עכשיו, השאלה, קודם כל שתבין מה טוב בכך שאתה חושב שיש רע. הטוב, בזכות הטוב והרע אנחנו קיימים. כאילו מחויב שיהיה רע, אם לא יהיה רע, אם יהיה רק טוב, תקלוט, אם יהיה רק טוב או רק רע, לא תהיה אינטראקציה. כי כל הדינמיקה של העולם, כשאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, אם היה רק טוב, הכל טוב, לא היית עושה שום פעולה. כי אם הכל טוב, למה לעשות? ואם היה רק רע, גם לא היית עושה שום דבר. כי אם הכל רע, גם כן למה לעשות? ברגע שיש טוב ורע, אז אתה אומר, טוב, אז בוא נעשה את זה ולא נעשה את זה. זאת אומרת, בזכות, תבין שיש דבר טוב בהקברה. אפילו שאין לו סיבה, כאילו אין לו סיבה.
לא, יש דבר מאוד טוב בכך שאתה חושב שיש רע בלי סיבה. כי בזכות זה יש את כל האינטראקציה. אם היינו צריכים למצוא סיבה לכך שיהיה רע, לא היה רע, ואז ממילא לא הייתה אינטראקציה. דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול, אתה הבנת אותי? דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול את השאלה הפוך. מה שאלת אותי? שאלת אותי, למה אני חושב שזה רע? יכולת לשאול את הפוך, למה אני חושב שזה טוב? אתה אמרת, אני לא עושה משהו כי אני חושב שהוא רע, ואז אני מתבונן, אני מגלה שהוא לא רע. לא, אבל אני בכל זאת עושה אותו. אבל בתוכי משהו מרגיש, למשל, מה שאמרתי עכשיו, לחסוך סכום גדול של כסף שאני אוכל לנסוע לשנה מחוץ לארץ. אוקיי, ואתה בכל זאת לא עושה אותו. אני עושה אותו, אבל משהו בתוכי... למה אתה לא... כי זה לא אמת, ברור, ברור שאתה לא שלם עם זה, כי זה שקר. אדם משקר את עצמו, אומר, למה אני לא מרגיש שלמות? כי אתה משקר את עצמך. מצד האמת... למה אתה לא... כי זה לא אמת, ברור, ברור שאתה לא שלם עם זה, כי זה שקר. אדם משקר את עצמו, אומר, למה אני לא מרגיש שלמות? כי אתה משקר את עצמך. מצד האמת, גם אם אתה תחסוך את הכסף ואתה תהיה שם, אתה תסבול כמו פה, זה לא משנה, גם שם אתה תחשוב על פרויקטים חדשים, לא? פה אתה חושב איך לעשות פרויקטים כדי להרוויח כסף ולנסוע לשם, אז תהיה שם על מה תחשוב. על איך לעשות פרויקטים חדשים כדי לנסוע עוד פעם למקום אחר. אתה מכיר מישהו שסיים את הפרויקטים? ביל גייטס סיים את הפרויקטים? לא, סיים את הפרויקט, זה פרויקט חדש, להציל את הרעבים באפריקה. הוא יסיים עם הרעבים באפריקה, יהיה לו פרויקט איך להציל את החייזרים על הירח. יסיים את החייזרים על פרויקט אחר. הוא פרויקטלי, הוא כמובן יתעסק בפרויקטים. אבל לא נגמר, אין לזה סוף. לכן זה שקר. החשיבה שמחר יהיה יותר טוב היא שקר. ולכן אתה לא שלם עם עם ההחלטה. תבין, החוסר שלמות הוא נובע מכך שאדם לא שלם עם המחשבות שלו. יש פה שקר ואמת מעורבבים. עכשיו, מה האמת? אז למה בכל זאת אתה כן חושף? תשאל שאלה טוב, אם זה כל כך ברור שזה לא נכון, אז למה אני חושף? אני אגיד לך, נכון? זאת השאלה. כאילו, אם זה כל כך ברור, אז למה אני חושף? כי המהות של החיסכון היא מההבנה שפה זה לא טוב. וזה נכון, כי פה זה לא טוב. יש שני צדדים למטבע. תבין, אתה חוסך... לא כי אתה רוצה להגיע לשם, אלא כי אתה לא רוצה להיות פה. אתה אומר, מתי אני אוכל להשתחרר מהעבודה? אז נחסוך כדי להשתחרר מהעבודה, וזה נכון. באמת, אתה צריך להשתחרר מהעבודה. כאילו, החיסכון הוא מבטא את החוסר צביעות הרצון שלך מהעבודה. אם היית מאוהב בעבודה, לא היית רוצה לעזוב אותה, אז לא היית חוסך כדי לעזוב אותה. זאת אומרת, החיסכון הוא בעצם מבטא את החוסר צביעות רצון שלך מהעבודה. וזה נכון. אבל מצד שני, אתה לא שלם עם זה, כי אתה יודע מצד האמת שהאלטרנטיבה היא לא יותר טובה. כי גם תהיה לך מה שיהיה, גם אז זה לא יהיה מספיק טוב. ואם אתה תבין את זה, אם אתה תסתכל על הדברים כהווייתם, אז ממילא תמיד יהיה לך טוב. כי אתה פעם אחת תבין שזה תמיד רע באותו מידה, או תמיד טוב באותו מידה. אז מה, אני לא אעזב את העבודה, אני אעזב את העבודה. בסדר, אבל זה כבר לא ישנה לך. כי זה לא משנה. מה הובן? צריך ללכת צעד אחורה מההתלבטות, לראות מה עומד מאחורי זה. זה מאוד הפתיע אותי המחשבה שהחוסר שביעות רצון זה טוב. זאת אומרת, זה... אינדיקציה לזה שאני לא תופס משהו כשלם, אני לא טוב לי מזה. ברור. תבין, יש פה עניין אחר. העניין זה לנסות להבין את המציאות. אתה בסופו של דבר צריך להסתכל על המציאות בעיניים. פעם אחת ולתמיד להחליט מי החליט שזה טוב וזה רע. מי החליט? מי קיבל את ההחלטה? וכל החיים כולם... כל הסבל והאושר והטוב והרע, הכל מושתת על הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. שאתה אומר, זה טוב וזה... כאילו, כל פעולה שאתה עושה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רגש שאתה מרגיש, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רצון שאתה רוצה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. עכשיו, בן אדם הוא כל כך טיפש,
שהוא חי חיים שלמים בלי להבין לפי מה הוא החליט שזה טוב וזה רע. תמיד הוא סובל, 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 עובד, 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 ועוד מי אמר בכלל שזה טוב, אולי זה רע. הוא עובד ועובד ועובד, אבל מי אמר שזה טוב, אולי זה בכלל רע. הוא כאילו חי חיים שלמים, עושה פעולות, רוצה רצונות, והוא לא מסוגל להסביר למה זה טוב וזה רע, למה? כי ככה אתה רוצה, ולמה זה טוב וזה רע? כי ככה אני רוצה. ולמה אתה רוצה את זה? כי זה טוב. ולמה זה טוב? כי אני רוצה. אבל למה? כאילו בכלל, למה אתה רוצה ולמה זה טוב? כאילו מי החליט? אל תרצה וזה לא יהיה טוב, אל תרצה אותו בכלל. אתה מתאמץ חיים שלמים להסיד. בדברים שאתה מוחק את ההגדרות מהמוח, אז בעצם זה לא, אין טוב ורע, זה לא משנה. ברגע שאתה מוחק, נגיד עכשיו היה לך אפשרות לשים איזשהו שלטר ומחוק את ההגדרה הזאת עם המוח, אתה לא היית סובל משום דבר. ומה השלטר? מה השלטר של המחיקה? האמת. להיות אמיתי, אם אתה אמיתי עם עצמך, 199% לצורך... יש אנשים שואלים כאילו, נגיד מה זה להיות אמיתי, הם לא מבינים שלהיות אמיתי זה בעצם להבין שבמציאות, עוד פעם, להיות אמיתי זה להבין שבמציאות זה הטוב והרע, שאתם טובים באותה מידה, זה הבנה. האמת זה הבנה. תסביר. האמת זה הבנה, מה זאת אומרת? האמת פירושו להבין. זה להסתכל כאילו, להסתכל על המציאות, זה לא ממש לראות מה האמת שלך, זה ממש לנסות להבין איך כל הסיסטם עובד. אבל אני חייב לעבוד בצילום כל המסתת, אבל כבליות אמיתיים אצלך, הייתי רוצה שיהיה ככה, להודות ברצון שלך, להודות אני אסתכל נגיד שכאילו, נגיד סתם עכשיו, לא, אני עכשיו, מה, להיות אמיתיים אצלך, זאת אומרת, אני עכשיו לא בא לי לצלם? עד הסוף להיות אמיתיים, זה מתחיל בזה. אל תפחד. לא לפחד להגיד את זה, אבל אני חייב כן לצלם כי אני צריך פרנסה, תכלס. אבל הייתי מת בכלל לשבת עם רגליים למעלה. להיות אמיתי עם עצמך, ואז זה ממשיך לתמונה שלמה. ואז אתה תשאל את עצמך, טוב, אז מה אני באמת רוצה? ואז אתה תגיע למסקנה שאתה לא רוצה שום דבר, אז המילה הכל יהיה לך טוב. הבנו? כן. בכל זאת רוצה לנסוע לעוד. תיסע. למרות ש... תראה, זה כמו שאמרנו קודם על החרדות. אם לא תהיה חרד מכך שאתה בחרדה, מבחינת הסיבה תוצאה לא יהיה לך חרדה. אם אפילו מהחרדה אתה לא מפחד, אז למה... מה עוד כבר יכול לגרום לך לחרדה אם אתה לא מפחד מעצם שאתה בחרדה? אבל זה לא כל כך נכון, כי הרצון לנסוע להודו הוא כדי למלא את עצמך מבחינה רגשית. בוא נשאל שאלה, למה שתיסע להודו? אם יש כי... זו השאלה, מאיזה ידיעה אתה נוסע להודו? מה הסיבה? מאיזה ידיעה אתה נוסע להודו? אם אתה נוסע להודו מידיעה סתם, כאילו, כי בא לך לנסוע להודו, אז... נוסע להודו. נוסע להודו, אבל... אם הידיעה שאתה נוסע להודו, כי בהודו אתה תהיה מאושר... אז אתה מסכן. כי גם אם תהיה מאושר שם, אתה מסכן. כי אתה מאושר בגלל שאתה שם. ושתחזור, אין לך... לא, גם שאתה תהיה שם, ומאושר שם, גם שם, גם אם תישאר שם לנצח, גם שם יהיה לך רע. למה? כי האושר שלך תלוי בדבר, כי אתה תמיד תגיד, ואולי אני יום אחד לא אוכל להישאר פה. גם כשטוב לך, זה תלוי עדיין בדבר. זה מביא לי עכשיו סימון ענק. סתם, סיפור לא שלי, אבל. לא משנה. חברים ממש טובים שחזרו עכשיו מאיזה מקום שהם קוראים לזה גן עדן, הם כל הזמן מפיצים איזה גן עדן, איך היינו שם ואיך אני מגיע למצב עוד הפעם שאני אהיה שם. אז איפה נמצאים עכשיו? בגיהנום. נכון. למה יש בעולם טוב? הרי למה יש רע כדי לעשות טוב, אבל למה יש... תקשיב. למה יש בעולם, אנשים חושבים שבעולם יש רע כדי שיהיה טוב, נכון? כי אם לא היה לך רע לפעמים, איך היית יודע שזה טוב? אבל זה הפוך. למה יש בעולם טוב? כדי שיהיה לך רע. אם עכשיו החבר'ה שלך לא היו שם באותו מקום שהיה להם כל כך טוב, איך הם היו סובלים פה? הם לא יודעים שיש כל כך טוב. כן. עכשיו מה עשו? אמרו, בוא נגרום להם לסבול. איך נגרום להם לסבול? נשלח אותם לשם, ניתן להם ליהנות סוף הדרך. שני הכתובים, כאילו... זה באמת עונה, כאילו... זה באמת כאילו מראה שבאמת במציאות
הטוב והרע, שתיהם טובים באותם. הקטע הוא שגם כשהם היו שם, גם שם היה להם רע. לא רק כשהם באו לפה, שלקחו להם את הטוב, היה להם רע, גם שם היה להם רע. למה? כי כבר שם הם חשבו על זה שהם צריכים לחזור לפה. הפחד לאבד את הטוב הוא עצמו רע. אבל אם הטוב שלך תלוי בדבר, זה עצמו העונש. לא צריך עונש נוסף, זה העונש. מה להעניש אותו? זה העונש. תבין, העולם זה מנגנון מדויק. יש את הנושא של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מה התשובה? איך יכול להיות שיש בעולם צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? נו, אתה אמור לדעת את התשובה. עכשיו תביא לנו איזה קטלוג ארוך של תשובות. צדיק ורע לו, זה אומר צדיק ש... מצדיק את הרע, כאילו רע לו. הרע זה לא שבאמת רע לו, אבל יש בעולם צדיק שרע לו ורשע וטוב לו, יש מציאות כזאת? כן או לא? בעולם הסובייקטיבי של האנשים כן. אוקיי, אז איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? צדיק וטוב לא, זה עניין ש... קודם כל, מה השאלה? יכול להיות, מה השאלה? כי אנחנו מצפים שזה לא יאמרים רגע, אבל כל... יכול להיות? צדיק וטוב לא, זה עניין ש... קודם כל, מה השאלה? יכול להיות, מה השאלה? כי אנחנו מצפים שזה לא יאמרים רגע, אבל כל כך מנסה להיות בסדר, למה רע לו? נכון? התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ארצה שאתה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. תשובה. אין דבר כזה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מי שרע לו זה רשע, מי שטוב לו זה צדיק. זה מה שאני חושב. ופתרנו את השאלה. למה לך להגיד שהוא צדיק ורע לו ולשאול? למה הוא צדיק ורע לו, רשע וטוב? לא, לא, בוא נעשה אחרת, לא, לא. מי שאתה רוצה להגיד טוב, מי שצדיק זה מי שטוב לו, מי שרשע זה מי שרע לו. אני אחדד יותר מזה. אתה רוצה לדעת אם אתה צדיק או רשע, תבדוק כמה טוב לך. זהו. אבל מה העניין? הטוב והרע זה לא בחיצוני. הטוב והרע זה בפנימי. בן אדם יכול לסבול פיזית, אבל טוב לו, כי הוא מקבל את זה. הוא נהנה מזה. אבל בן אדם יכול לדוגמה שיהיה לו טוב, אבל רע לו מבפנים. זאת אומרת, קודם כל, צדיק ורע לו, רשב, צדיק וטוב לו, רשב, צדיק וטוב לו, רשב ורע לו, מדובר, קודם כל מדובר על הפנימי. לא הכוונה שאם אתה רואה מישהו שטוב לו, שנראה שטוב לו הוא צדיק. זה לא קשור, יכול להיות שנראה שטוב לו ורע לו. יכול להיות מישהו אחר שנראה שרע לו וטוב לו. אבל בהנחה שאנחנו מדברים על הפנימי, שזה רק בן אדם עצמו, זאת אומרת, אף אחד לא יכול לדעת מה אחר מרגיש. אין אפשרות. בן אדם, הרבה פעמים אנשים שואלים, איך נראה בן אדם מאושר? אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה השקר של הגורואים. מה זה השקר של הגורואים? אנשים מחפשים מישהו שנראה בצורה כלשהי. הוא כאילו צריך להיראות רגוע, הוא צריך להיראות כזה כאילו רוחני. כן. אבל למה זה שקר? קודם כל, אם הוא היה מספיק רוחני, אז הוא היה יכול להתעסק בדברים גשמיים. למה הוא מתעסק רק בדברים רוחניים? כי הוא לא מספיק רוחני. מה הבעיה של אנשים רוחניים? שהוא אומר, אני לא רוצה להתעסק בדברים גשמיים, אני רוחני. זאת אומרת, שאתה לא מספיק רוחני, כי אם היית רוחני, היית מוצא צי הרוחניות בגשמיות, אז למה אתה בורח מגשמיות? יש כאלה. יש כאלה. היה נגיד אושר ששמעתי שהוא היה חומרני מורבב עם... בואו לא נדבר פרסונלי. כן. אני מדבר על הקונספט. אוקיי. בעיקרון, בן אדם לא אמור... אושר זה לא משהו שרואים אותו. כי אתה יכול לכעוס... ולהיות מאושר. בוא ניקח באנלוגיה, אלוהים הוא השלמות לצורך הדיון, אבל אלוהים כועס 24 שעות ביומה. אלוהים כועס, איך אני יודע? הוא כל הזמן משנה את המציאות. השינוי של המציאות היא ביטוי לרצון, שזה חיסרון, היא ביטוי לחוסר סבות רצון, היא ביטוי לחוסר החלטיות. כאילו מה, אתה לא מסוגל להחליט מה אתה רוצה? למה אתה צריך לשנות? תחליט וזהו, לא כמה משנה. למה אתה משנה? תחליט, קבל את ההחלטה וזהו. לא מסוגל לקבל החלטה, כמה משנה? תחליט. זאת אומרת, ואף על פי כן הוא אלוהים, ואף על פי כן זה שלמות. עצם זה שהוא ברא את העולם זה מוכיח שרע לו, אבל אף על פי כן הוא השלמות. אתה רוצה להגיד לי שבן אדם שלא משנה שום דבר זה בן אדם מאוד שלם? קודם כל אין בזה מאוד. או שזה שלם או שזה לא שלם. כאילו שהוא יותר קרוב לשלמות. לא, אני אסביר לך למה לא. כי אם לא משנה לו כלום, זה גם כן לשלמות. כי הוא נפרד מהכן משנה. אם הוא רק לא משנה לו כלום, אז הוא בבעיה מאוד חמורה. כי זה משנה להם אם זה משנה או לא. הרעיון הוא שאושר זה חוויה אישית סובייקטיבית. זה לא משהו שאתה יכול, אין דרך לראות אותו. זה לא משהו שרואים אותו.
עכשיו, מה קורה אצל אנשים? הם מחפשים מי נראה שהוא מאושר, מי נראה שהוא לא כועס. וואלה, תראה, תאו, הוא לא כועס. מה זאת אומרת הוא לא כועס? גם הקיר הזה לא כועס. אז לך לקיר שילמד אותך הזה. הקיר הוא כל כך רוחני, שאם תשאל אותו שאלה, הוא כל כך חושב שזה טוב שהוא גם לא יענה לך. כן. אני מכיר גורו כל כך רוחני, שהוא כל כך חושב שזה טוב, שגם תיבד בו הוא לא יעשה כלום. גם אם תשאל אותו שאלה הוא לא יעשה כלום. מי זה האבן? כלום, לך לגורו. או נגיד לדוגמה, או נגיד, יש כאן נגיד, הגורו שלי רגוע. הוא הולך לבית קברות, שם כולם רגועים. אף אחד לא מתלונן, אף אחד לא מקטר, אף אחד לא. זה לך אליהם. זה נקרא הגורו המת. אבל זה לא העניין. העניין הוא, זה להיות בעולם, ובכל זאת, ליהנות מהדינמיקה. אבל אי אפשר לראות את זה על הבן אדם. כי אם הבן אדם אובססיבי למשהו, כי אם הבן אדם מאוד רוצה משהו, אז יכול להיות שיש לו תסמיני עצבות, או תסמיני כעס, או תסמיני... זה, אבל מה אתה יודע מה קורה בתוכו? כי כלפי חוץ יש את הנפרדות של העולם, אבל בפנימות יש את האחדות. למרות שיש לנו את השינויים, ואת הבחירה, וכו' וכו', אבל אף על פי כן אין רצון, אין בחירה, הכל באליר, הכל באחד. ואיך העלינו את הנושא? מה היה לפני כן? העניין שהאושר זה כאילו משהו פנימי, זה לא משהו חיצוני. צדיק וטוב לא רשע. כן, צדיק וטוב לא רשע ורע לו. אז קודם כל, אנשים מנסים לחפש את הצדיק או את הרשע, אבל הצדיק, ואז הם מחפשים, בוא נראה מי טוב לו, בוא נראה מי רע לו. אבל אתה לא יכול לראות, אתה יכול לראות בן אדם שהוא נראה לך שרע לו אפילו בחיצוניות, זאת אומרת, הוא כועס, והוא עצבני וזה, והוא בכלל צדיק, כי טוב לו מבפנים. זאת אומרת, וגם נראה לך שרע לו, אבל בתוכו הוא מכיל את זה שרע לו. אז הוא צדיק. עכשיו, איך הגענו לסיפור? זה ברור? עכשיו, איך הגענו לעניין של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מה, עכשיו הבנתי. מה הבנת? כאילו צדיק ורע לו, זאת אומרת שצדיק ורע לו, זאת אומרת, הצדיק יכול להכיל את זה שרע לו. אוקיי, זה גם נכון. והרשע לא מסוגל ליהנות מזה שטוב לו. אבל איך הגענו לנקודה הזאת? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כי רציתי להביא פה איזה נקודה. העניין הוא שהעולם שלנו בנוי בצורה מדויקת להפליא. מה זאת אומרת בצורה מדויקת להפליא? שבן אדם מבצע פשע, נותנים לו עונש. שבן אדם עושה דבר טוב, נותנים לו שכר, נכון? אבל אם אנחנו נשים לב, נגיד אם אתה הולך ועובד, נותנים לך משכורת בסוף החודש. אם תעשה איזה בג, יגלו את זה בסוף בדוח השנתי, ואז יורידו לך את המשכורת, נכון? אבל בעולם שלנו יש פרספקטיבה של זמן. זאת אומרת, השכר והעונש הם לא בו זמנית במקביל לפעולה. נכון? הטוב מגיע אחרי, הרע מגיע אחרי. לעומת זאת, אלוהים ברא את העולם בצורה כל כך מדויקת, לאו דווקא ברא, העולם שלנו קיים בצורה כל כך מדויקת, שבו הכל קורה בזמן אמת. זאת אומרת, אתה מקבל את השכר והעונש בזמן אמת. הצדיק טוב לו בזמן אמת, הרשע רע לו בזמן אמת. זאת אומרת, כאשר אתה עושה דבר רע, בו זמנית רע לך. איך זה הגענו לסיפור הזה? להנחה שיש לך איזשהו מצפון. למה שיהיה לך רע? כל אחד רע לו אבל למשהו. גם לי, כל אחד יש לו מצפון. להיטלר גם היה מצפון. כל אחד יש לו מצפון. ממשהו. אם להיטלר לא היה, להיטלר היה מצפון לדעתך? למה? איך אתה יודע שהיה לו? בוא נניח שלא היה לו. לכאורה, לא היה לו מצפון. הוא הרג כל כך הרבה אנשים. אבל אם לא היה לו מצפון, אז למה בכלל להרוג יהודים? הרי למה אתה הורג יהודים? כי יש לך מצפון שאומר לך, תקשיב, הגרמנים יותר טובים. אבל אם אין לך בכלל מצפון, אז למה אתה חושב שהגרמנים יותר טובים? מה זה מצפון? מצפון זה כאילו משהו בתוכך שאומר לך, תקשיב, זה כאילו איזה מערכת שיקולים, מערכת טוב ורע, מערכת משהו בתוכך שמציקה לך. המצפון של היטלר... את רגשו פרסל. כן. או נגיד לדוגמה, נגיד... הוא שנא יהודים, אבל זה בא מתוך מקום מסוים של מצפון. נגיד פסיכופת, נגיד לדוגמה, אין לו רגשות. זה לא נכון. ברור שאת לא רגשות, יש לו רגשות אחרים משלך. לדוגמה, נגיד עכשיו, האבא זה נגיד שרצח את הילדים שלו. עכשיו, האבא שרצח את הילדים שלו. אז מה אומרים? לא יכול להיות שבן אדם הגיוני רצח את הילדים שלו. והוא עוד, מה קרה עוד בקטע? שאמרו לו, למה רצחת את הילדים שלך? אז הוא אומר, זה לא אני רצחתי אותם, זה אתה רצחת אותם. לכאורה. בן אדם טיפש, נכון? לא נורמלי. עכשיו, למה הוא נורמלי לגמרי? קודם כל, מה זה נקרא נורמלי ולא נורמלי? זה העניין של הגדרה. מי מחליט לך שהוא לא נורמלי? אולי הוא נורמלי ואתה לא נורמלי. הוא נורמלי לגמרי, אלא משהו מסתכל על החיים אחרת. הוא כל כך אהב את הילדים שלו, ולמה הוא רצח אותם? לא כי הוא שנא אותם, כי הוא אהב אותם. הוא כל כך אהב אותם, עד כדי כך שהוא לא יכול להיות בלעדיהם. בגלל שהוא לא יכול להיות בלעדיהם, לכן הוא רצח אותם.
זה לא שהוא לא אהב את הילדים שלו. הוא אהב את הילדים שלו יותר מכל אחד אחר. לדוגמה, אבא שלא אהב את... נגיד שיש זוג. היה צריך ללכת או משהו? כך דוגמה, זוג נשוי. הביאו ילד. התגרשו. שבוע פה, שבוע שם נניח. נגיד, אבא נגיד רואה את הילד בסופי שבוע. עכשיו, האבא הזה אומר, עכשיו, ואז בא אותו רוצח ואמר, אני ארצח את הילד שלי. אומרים, הוא לא נורמלי, הוא לא אוהב את הילד שלו, אבל זה לא נכון. אתה, שאתה לא רוצח את הילד שלך, אתה לא אוהב את הילד שלך. למה? מה, למה זה הפוך בכלל? טוב, לכל דבר יש שני צדדים, אבל למה זה הפוך? כי אם אתה מסוגל לישון בלילה בשקט, כשהילד שלך נמצא אצל גרושתך, אז אתה לא מספיק אוהב את הילד שלך. הוא כל כך אהב את הילד שלו, הוא כל כך אהב את הילדים. אה? קודם, מה זאת אומרת חולנית? לא, לא, תראה, הוא מבחינתו לא בסדר. כי למה הוא לא בסדר? כי הוא היה אמור, תראה, הוא היה אמור לאהוב את עצמו בשלמות בלי קשר לילדים שלו. ואם אתה אוהב את עצמך בשלמות בלי קשר לילדים שלך, אז ממילא אתה לא צריך לרצוח אותם. כי אתה, האושר שלך לא תלוי באיפה הילדים שלך נמצאים. אבל מאחר שהוא לא אוהב את עצמו, וכל משמעות חייו זה מהילדים שלו, וכל משמעות חייו זה מהילדים שלו, אז מאחר, אז הוא לא יכל לשאת בתוכו את זה שהילדים שלו לא איתו. ולכן הוא רצח אותם, אבל זה בגלל שהוא אוהב אותם. לא בגלל שהוא לא אוהב אותם. עכשיו, אנשים חושבים שהוא פסיכופת. הוא לא פסיכופת. זה שהוא לא מסוגל להסביר את עצמו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה שלא מבינים אותו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה אומר שהוא חושב בצורה אחרת. אז איפה העונש שלו? זה שהוא חושב אחרת? זה שהוא לא מסוגל להסביר את עצמו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה שלא מבינים אותו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה אומר שהוא חושב בצורה אחרת. אז איפה העונש שלו? זה שהוא חושב אחרת? זה העונש, תבין, בחוץ מהעונש שיענישו אותו בפועל, העונש שלו זה מזה שהוא לא ישן בלילה. תבין, עכשיו עוד יותר גרוע לו. למרות שלא בטוח שיותר גרוע לו, יכול להיות שהיה לו יותר גרוע לחשוב שהם אצל גרושתו, מאשר לחשוב שהם לא אצל אף אחד. כמו גזור, לי ולך לא יהיה. אבל בעיקרון, העונש שלו, קודם כל, למה מגיע לו עונש? למה מגיע לו עונש? לא בגלל שהוא רצח את הילדים שלו. בגלל שהוא היה טיפש, והוא חשב שאם הוא ירצח אותם יהיה יותר טוב. אוקיי, זאת אומרת, המציאות מושלמת. מושלמת. התגרשת, גם זה טוב. לקחו לך את הילדים, גם זה טוב. יש לך בעיות אישיות, גם זה טוב. קודם כל זה טוב. עכשיו, אתה פושע, למה אתה פושע? כי אתה אומר שהמציאות לא טובה. הפשע הוא לא במה שעשית, הוא הפשע הוא בזה שחשבת שזה לא טוב המציאות. זה הפשע. מי אתה שאתה בא בתוך מציאות כל כך אחת ואתה מחליט להגיד זה טוב וזה רע? אתה פושע. פשע הטיפשות. עכשיו, מה העונש של פשע הטיפשות? מה העונש של בן אדם שאומר זה טוב וזה רע? מה העונש שלו? שהוא אומר זה טוב וזה רע. זה העונש שלו. מה אמרתי קודם על הצדיק? תבין, כי העונש והשכר הם בזמן אמת. זאת אומרת, שאת עושה חטא, מה זה חטא? חטא זה חסר. כאשר אתה מתגאה ואת אומר, אני ולא אני, זה העונש שלך. זה שאת אומר, אני זה העונש. מה העונש של הגאווה? הגאווה. מה העונש של הנפרדות? הנפרדות זה עצמו העונש. לכן צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, וזה קורה הכל בזמן אמת. תן סיכום. משהו. מה בא לך שאני אסכן? על מה בא לך שאני... מה שבא לך, תן תובנה לסוף. לא יודע, דיברנו על הרבה דברים. יפה, אבל כל הדברים בסוף מתחברים לנקודה אחת. מה הנקודה שעכשיו חדה אצלך יותר? החלה אצלי של ההבנה של הטוב והרע, שאני יכול להכיל אצלי בתוכי, כאילו, את הרע ואת הטוב. אוקיי. שבסופו של דבר זה גורם לי להרגיש הרבה הרבה יותר טוב שאני מכיל את שתי הדברים ביחד. כמו שלמשל, לפעמים שאני מרגיש שאני מדבר עם אנשים, או שאני נגיד עושה דברים מסוימים, שאני מבין שזה חלק ממני, שזה חלק ממני, זה גורם לי לחוות את החיים ואת המציאות בצורה הרבה. תן דוגמה, תן דוגמה. כאילו, מה זאת אומרת? תן דוגמה לאתה חווה שזה חלק ממך. איך אני חווה את זה? לא, כאילו, דרך מה אתה חווה? זה לא ברור דרך מה אתה חווה. איך אתה חווה שזה חלק ממך? מה אתה חווה שהוא חלק ממך? מתוך הבנת המציאות שזה חלק ממני. שאתה אומר ממני, למה אתה מתכוון? שמי זה אתה? חלק מהכל. זאת אומרת, לא, כן, אבל אז רציתי לחדד שאתה חווה שאתה זה הכל, וזה חלק ממך, וזה חלק ממך, וזה חלק, כאילו, זה אני, וזה חלק, וזה חלק, וזה חלק. זה לא שזה אני וזה הוא. כן. זה אני, וזה חלקים שונים. כן.
כן, זה משל שמישהו מדבר איתי ואני מבין שהוא חלק ממני, אז אני גם, זה קורא לי להבין אותו הרבה יותר טוב. למה אני לא נגד אף אחד? כי אני לא נגד עצמי, מה אני יכול לשנוא אותו, זה אני. כן. לצורך העניין, כאילו איך אני יכול לשנוא אותו אם הוא יהיה חלק ממני בכלל? כן. זה נקרא שנאה עצמית, בן אדם ששונא מישהו אחר, הוא בעצם שונא את עצמו. כי מי אתה באמת? אתה זה הכל. השורש שלך עושה את האני האמיתי של האדם, זה השורש. אתה שונא מישהו, את מי אתה שונא? אתה שונא את מה שאתה עצמך עשית. כמו שאמרנו בתוך חלום, אתה בתוך חלום של עצמך וקוראים דברים, אתה אומר, למה הוא עושה ככה? מי גורם לו לעשות? אתה גורם לו לעשות, מה אתה רוצה? כן. מה שהוא רב איתך עכשיו, זה אתה עושה את זה. הוא עכשיו... מה שאתה רע לך, זה אתה, אתה עושה של עצמך יהיה רע. איך אתה יכול לשנוע את זה אם אתה עושה את זה בכלל? זה תובנה. תובנה. אני מתעללת בעצמי. שמה זה אומר? ברצינות לצורך העניין. לא מצחק, אתה לא מצחק שאתה אומרת את זה. את נהנית מזה? זאת השאלה, את נהנית מזה? לא, ממש לא. אוקיי, את רע לך מאוד? רע לי, לא מאוד. אין רע מאוד, יש רע אותו. אוקיי. טוב לך עם זה שרע לך? לא. אוקיי, שלמה עם זה? גם לא. גם לא. אוקיי, בעיה שלך. אכן. עד שלא תהיה כבר בעיה. דבר אתה. אני שמתי לב כאילו, עכשיו זה התחדד לי, שהסבל שלי נגרם מזה שאני מתנגד למה שעולה בי. נניח בא לי לעבור דירה, ואני חושב שאני לא אמור לחשוב, לא אמור לעבור דירה, כי רק לפני חודשיים נכנסתי לדירה החדשה. ומה פתאום עכשיו ש... כמו אלוהים, הוא החליט שיהיה פה שתיים, פתאום הוא החליט שיהיה פה אחד. מה פתאום אני משנה? כן, ואחרי חודשיים... מה, אני לא מסוגל לקבל החלטה? לפני חודשיים אני נכנסתי לדירה הזאת. וזה לא שלפני זה הייתי יציב במרכאות. ואז באה המחשבה של בעצם, רגע, בוא נשאר עוד, כי עברו רק חודשיים. ואז אני מסוכסך עם עצמי. וכאילו, אם אני אלך עוד צעד אחורה, אז גם לא נלך. אוקיי. כי המסוכסך הזה הוא בסדר, אבל... כאילו, כל הזמן התנגדות לדברים שעולים. אני מתנגד ואני גורם בסדר. מה? אז בשורה התחתונה, הבנת שהכל מחוסר יכולת להכיל את מה שקורה. כן, להכיל, ללכת צעד אחורה ולהכיל. ובנימה אופטימית זו? סיימנו. סיימנו. שיהיה לילה טוב.